טוב, אז היום בשיעור אנחנו רוצים לדבר על נושא שנקרא XML Web Services and the .NET Framework. עוד מעט אנחנו נבין מה זה בכלל Web Services, מה זה XML, איך כל הדבר הזה קשור ל.NET Framework, אבל באופן כללי, רק כדי שכבר מראש נבין לכבוד מה התכנסנו, אנחנו רוצים בעצם להכיר את הנושא הזה שנקרא תקשורת בין מחשבים דרך האינטרנט, בעזרת HTTP ו-XML וכלים תכנותיים שה.NET Framework מספק לנו, וכמובן עם C#, שזה הנושא האחרון בתוכנית שלנו בקורס תכנות מונחי עצמים בסביבת .NET בשפת C#. כבר אני אומר מראש, הנושא הזה של תקשורת מחשבים דרך האינטרנט הוא נושא רחב מאוד, אנחנו בוודאי לא נכיר את כולו ואפילו לא את רובו, אנחנו רק נציץ עליו, אנחנו פותחים היום דלת לתחום הזה שנקרא תקשורת מחשבים, פיתוח שרת, פנייה לשרת, פיתוח קליינט שעובד מול שרת, אנחנו בשיעור היום נממש גם שרת, גם אפליקציית לקוח, קליינט, שפונה לשרת, ואת כל התקשורת בהם, אנחנו נממש את שני הצדדים, אבל זה הכל יהיה הצצה על תחום שכדי להכיר את כולו, או אין דבר כזה להכיר את כולו, כן? הוא כל כך רחב שאין באמת אפשרות להכיר את כולו, אבל להכיר את רובו הנכבד צריך 2-3 קורסים רק לעניין הזה. וזה לא מה שקורה היום בשיעור, זה רק שיעור אחד, זה הצצה, זה מבוא, זה היכרות ראשונית אם תרצו, אבל היא תהיה מספיק יסודית, מספיק עם אוריינטציה מקצועית, ומספיק גם פרקטית, מה שנקרא hands on, כדי שבסופה של ההיכרות הזאת, יהיה לכם כבר איזשהו בסיס מספיק טוב, כדי שבהמשך, בעתיד, כשתרצו בעצמכם לממש דברים מהסוג הזה ולפתח אפליקציות שעושות שימוש בשרתים, או לפתח שרת וכן הלאה, יהיה לכם איזשהו בסיס בזכות השיעור הזה, למי שלא היה עד כה, יכול להיות שיש כאן בעלי רקע שמכירים כבר את התחום, והולכים רק לשמוע הרבה מאוד מהדברים שהם כבר מכירים, זה יכול להיות, אבל מי שלא מכיר, זה יקבל בסיס מאוד חשוב לתחום הזה, שיעזור לו בעתיד לממש דברים בתחום של תקשורת מחשבים, פיתוח שרת, וכמובן לבחור בכל מיני טכנולוגיות שעוזרות לעשות את זה, יש מגוון טכנולוגיות ומגוון פריימוורקים ומגוון שפות תכנות שבעזרתן ניתן לממש שרתים, לפתח שרתים ולממש קליינטים שפונים לשרתים, .NET Framework ו-C# זה בוודאי לא הפריימוורק ושפת התכנות היחידים, אבל בקורס הזה זה הפוקוס שלנו ולכן אנחנו מתמקדים בכלים האלה שעוזרים לנו בהחלט מאוד לפתח שרת, לפתח קליינט שפונה לשרת, וזה, לכבוד זה התכנסנו. עכשיו, כדי להכיר את התחום, אני רוצה שנתחיל מלהגדיר משימה. נניח שהמשימה שלי היא לפתח אפליקציה למקרר. מה זה אומר אפליקציה למקרר? נניח שיש לי בבית מקרר משוכלל של סמסונג נניח, והמקרר הוא כל כך משוכלל שיש בו מחשב במקרר. אגב, היום בהרבה מקררים יש מחשב, שזה מחשב מאוד פשוט, שרק אחראי על אביסות טמפרטורה וכן הלאה, זה גם סוג של מחשב. אבל אני מדבר על מחשב, לצורך העניין סוג של PC שמריץ Windows במקרר, או לחילופין זה יכול להיות מחשב שמריץ אנדרואיד, או איזשהו נגזרת של לינוקס, סולאריס, יכולות להיות כל מיני מערכות הפעלה. במקרה שלנו, בגלל שאנחנו בקורס מכירים C# ומכירים Windows ומכירים WinForms ואפליקציות חלונאיות, אז כדי לפשט את הסיפור, נניח שבמקרר שלי יש מחשב, ובמחשב הזה מותקן Windows, ובדלת של המקרר יש מסך, נניח מסך מגע, ואני רוצה לפתח אפליקציה למקרר, שזה בעצם אפליקציה לווינדוס, למחשב PC Windows שיש לי במקרר, זה שהוא נמצא בתוך מקרר, זה לא משנה שום דבר בהקשר של לפתח אפליקציה לווינדוס. אז זה בעצם המשך ישיר כרגע לנושא האחרון שהכרנו בקורס, שזה פיתוח אפליקציות לווינדוס עם WinForms, ב-C# ו.NET. אבל כשהפעם אני רוצה לפתח אפליקציה שרצה במחשב שנמצא במקרר שלי, במטבח. ומה האפליקציה הזאת
אני רוצה שהיא תעשה, מה התפקיד שלה, מה המשימה. אני רוצה אפליקציה שעוזרת לי לנהל את המלאי של המוצרים במקרר. באיזה אופן? אז קודם כל, באפליקציה אני אוכל להזין איזה מוצרים יש לי במקרר. כלומר, כל פעם שאני מכניס נניח קופסת חומוס, או קרטון חלב סויה, או 4 עגבניות, אני פשוט באפליקציה מסמן או מזין, לא משנה באיזה אופן, שהכנסתי את המוצרים האלה למקרר, ואז האפליקציה בכל רגע נתון יודעת מה יש במקרר, ובאיזה תאריך זה הוכנס, ואולי גם להתריע לי על פג תוקף, ודברים מהסוג הזה. אגב, לא כל כך משנה כרגע באיזה אופן אני מזין את הנתונים האלה, זה יכול להיות למשל ידנית, או לבחור מתוך רשימה שקיימת באפליקציה, או אולי בעזרת איזשהו סורק ברקוד, או סורק QR קוד, שכשאני מכניס את הקופסה של החומוס, אז הסורק של הברקוד, כמו בסופר, הוא קורא את הברקוד, ואז יודע בדיוק איזה מוצר נכנס. אז זה החלק שפחות מעניין אותי, כלומר, איך בדיוק אני מזין את הנתונים למקרר, לאפליקציה, לא מעניין אותי. זה עניין של ממשק משתמש, פחות מעניין אותנו בשיעור הזה. זאת אומרת, בכל רגע נתון האפליקציה יודעת איזה מוצרים יש במקרר, בגלל שאני מזין לה בצורה כזאת או אחרת את הדבר הזה. בכל רגע נתון אני יכול לפתוח את האפליקציה הזאת, להקליק על המסך ולראות, בלי שאני פותח את הדלת של המקרר, לראות מה יש במקרר, על כל אחד מהמוצרים, נניח תאריך כניסה, פג תוקף, וכן הלאה. זה לא הדבר היחידי שהאפליקציה שלי עושה. אגב, אם אני מוציא מוצר מהמקרר, כלומר, מסיים, נניח סיימתי את הקופסת חומוס, או נגמר החלב, או אוכל עגבניה, אז אני צריך גם לסמן שהמוצר יצא מהמקרר, כדי שהמלאי שיש באפליקציה יהיה מעודכן. ושוב, לא משנה איך, האם זה על ידי קורא ברקוד, שיודע שאני מוציא משהו מהמקרר, או אם אני עושה את זה ידנית. בקיצור, בינתיים מה שתיארתי לכם זה סתם אפליקציה שיודעת לנהל מלאי, שזה בקטע הזה לא מאוד שונה, מהאפליקציה שלמדנו לממש, או לא למדנו, אלא נדרשתם לממש בקורס של ניהול מוסך, נכון? מכניסים מכונית למוסך, מוציאים מכונית במוסך, יודעים איזה רכבים יש במוסך, אז בקטע הזה אין הבדל, אפליקציה C-Sharpית, Object Oriented לניהול מלאי, די בסיסית, עם ממשק משתמש חלונאי, שזה גם משהו שלמדנו לעשות בקורס. אז רגע בשלב הזה בואו נעצור, אני רוצה לממש אפליקציה שיודעת לנהל את המלאי במקרר. האם עד כאן ברור? אם כן, נא ללחוץ על yes. שאלות, מענות, טענות בעניין הזה בהרמת יד. אין שאלות, בואו נתקדם. אז עוד משהו שהאפליקציה שלי אני רוצה שהיא תדע לעשות, אני רוצה שאני אוכל להגדיר מראש מינימום של מלאי שאני רוצה שיהיה במקרר, של כל מיני מוצרים. למשל, נניח שאני רוצה שיהיה לפחות 2 קרטוני חלב במקרר, או בדיוק 2 קרטוני חלב במקרר, או לפחות קופסת חומוס וכן הלאה. אז ברגע שאני מוציא מהמקרר את קופסת החומוס ומציין שהמוצר הזה נגמר, אני רוצה שהמקרר יוכל אוטומטית להזמין את המוצר הזה אונליין, מספק המזון שלי, שזה יכול להיות מגה בעיר, או AMPM, או שופרסל, או לא משנה מה כרגע. אני רוצה שהמקרר, בעזרת המחשב שנמצא במקרר, שמחובר לאינטרנט בבית שלי, דרך האינטרנט יפנה לשרת של שופרסל, של AMPM, של מגה בעיר, מה שאני מגדיר לו, ויזמין את המוצר. אגב, לצורך כך, אני צריך באמת להגדיר בתוכנה מי ספק המוצרים שלי, ולהזין נניח את הפרטים שלי, שזה השם שלי, כתובת, טלפון, פרטי תשלום, כרטיס אשראי וכן הלאה, ואז כשהתוכנה פונה דרך האינטרנט לשרת של מגה בעיר, יש לה את הנתונים, והיא פשוט מבצעת הזמנה. בדיוק כמו שאפשר להיכנס לאתר של מגה בעיר ולעשות הזמנה, אז במקום שאני אעשה את זה, האפליקציה עושה את זה, היא לא פונה לאתר של מגה בעיר, היא לא לוחצת על כפתורים ובוחרת מרשימות, אלא היא מתקשרת דרך האינטרנט עם אפליקציה אחרת, שרצה במחשב של מגה בעיר, שגם הוא מחובר לאינטרנט, זאת אומרת, המחשב במקרר מדבר דרך האינטרנט עם המחשב של מגה בעיר, ומזמין ממנו מוצרים. זאת אומרת, גם במגה בעיר צריכה לרוץ אפליקציה, תוכנה, במחשב של מגה בעיר, שמחובר לאינטרנט, והעניין זה ששתי האפליקציות האלה צריכות לתקשר ביניהן.
האפליקציה של המקרר מזמינה מהאפליקציה של מגה בהיר מוצרים. ושוב, צריך לשים לב, לא מדובר באפליקציה במגה בהיר שיש לה ממשק משתמש, לא משתמשים יכולים להשתמש בה, לא בני אדם, אין בה מסך, כפתורים וממשק משתמש, אלא מדובר על אפליקציה, כלומר תוכנה, שמי שמשתמש בה זה תוכנות אחרות, כמו למשל התוכנה במקרר. כלומר, זו תוכנה שמשרתת תוכנות ולא אנשים, להלן שרת. שרת זה תוכנה שרצה על מחשב שמחובר לאינטרנט, שמשרתת תוכנות אחרות, ולא אנשים. עכשיו, למגה בהיר אין תוכנה כזאת, אין שרת כזה, לצורך הדוגמה שלנו, כן? אז אני צריך לפתח גם את זה. כלומר, המשימה שלי היא לפתח את שני הצדדים. אני רוצה לפתח את השרת של מגה בהיר, את התוכנה שתרוץ על המחשב של מגה בהיר, שמחובר לאינטרנט, שמשרתת את התוכנה של המקרר, ואני צריך לפתח גם את התוכנה של המקרר, אני צריך לפתח את שני הצדדים, את הסרבר ואת הקליינט, את השרת ואת הלקוח. את הלקוח אני מפתח ב-WinForms, כי זה אפליקציה שתרוץ בסביבת Windows, במקרה הזה, באותה מידה יכולתי לפתח את זה לאייפון או לאנדרואיד, או לכל סביבת הפעלה אחרת, אבל בקורס שלנו אנחנו מפתחים אפליקציות קליינט ב-WinForms, אז זה יהיה ב-WinForms, ואיך אני אפתח את השרת, זה נדבר בהמשך, אבל גם זה יהיה ב-C# ובעזרת ה.NET Framework ובעזרת Visual Studio. אז אני רוצה לפתח את שני הצדדים. בדיאגרמה בשקף הבא, או בתרשים בשקף הבא, בעצם יש את שני הצדדים, צד אחד זה המקרר, צד אחד זה מגה בהיר, ואני רוצה שהם יוכלו לתקשר דרך האינטרנט, כדי שמקררי היקר יוכל להזמין מוצרים ממגה בהיר, יוכל להתעניין במלאי, למשל לשאול איזה סוגי חלב יש כרגע במלאי, וכמה יש מכל סוג, וכמה עולה, כדי לדעת כמה לשלם, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, תקשורת בין שני הצדדים האלה דרך האינטרנט. זאת המשימה שלי. האם עד כאן ברור? אם כן, yes. משהו לא ברור, הערות, מענות, טענות בהרמת יד. יופי, הכל ברור, אין שאלות. רגע, אולי פספסתי, סליחה, לא הייתי על ראש הרשימה. האם יש שאלות בהרמת יד? אוקיי, עכשיו אני רואה. אז נדב, יש שאלה. כן. יש אפשרות גם להעלות את המצגת לאתר, ואז משם נוכל גם לקרוא במקביל? אני לא רואה סיבה למה לקרוא במקביל, אתה כרגע צריך להתרכז בי, ובמפגש, ובשיתוף מסך, ואתה לא צריך להתרכז בי ובמצגת בנפרד. בסדר? הקצב של המצגת הוא הקצב שלי, אין שום סיבה שתעבור ל4 שקפים קדימה, לכן אני לא רואה את הסיבה לעניין הזה. יאיר? שאלה, האם בעצם המקרר הוא בעצם מגיב אוטומטית ביחד, מדבר אוטומטית עם השרת מבלי אדם שמפעיל אותו? הסיפור הוא כזה, אז בואו רגע נעשה סדר, למרות שזה לא החלק החשוב. ברגע שהמקרר מזהה, זה באמת משהו שעוד לא סיימתי לומר, אבל זאת אומרת, אתה צודק, זה לא משהו שאמרתי, אז בואו רק נגיד זה בצורה ברורה. האפליקטיביות כאן זה שברגע שהמקרר מזהה חוסר במלאי, כלומר, אני רוצה 3 קרטוני חלב במקרר ונגמר אחד מהם, אז המקרר אוטומטית מבין שחסר לו ופונה למגה בהיר ומזמין קרטון חלב. אם נניח מחר אני מסיים עוד קרטון חלב, הוא יבצע עוד הזמנה. עכשיו, בגלל שקנפגתי מראש את האפליקציה במקרר, הכתובת שלי והיום שבו אני פנוי למשלוח, אני רוצה שהמשלוח יגיע אליי בימי רביעי ב7 בערב, לכתובת שלי, אז יוצא מזה שבכל הסיפור הזה, בלי שאני בעצם טורח לעשות משהו באופן ידני, כל יום רביעי ב7 בערב מגיע ממגה בהיר שליח עם ארגז של מוצרים שהוזמנו במהלך השבוע. כל פעם שסיימתי מוצר והוא יורד מהמלאי, ואני רוצה שהמלאי יישאר קבוע, אז המקרר פונה למגה בהיר ומבצע את ההזמנה, וההזמנה מרוכזת ליום רביעי ב7 בערב. עונה לך על השאלה, יאיר? כן. יופי, אז זה לגבי האפליקטיביות של העניין הזה. נדב, יש עוד שאלה, או שזה הרמת יד ממקודם? זה הרמת יד ממקודם. אוקיי, אז עוד שאלות בהרמת יד, זה הזמן? נדב, אז נא להוריד את היד אם סיימת לשאול את השאלה, כדי שאני לא חושב שיש לך עוד שאלה. אוקיי, אין שאלות.
שורה תחתונה, אני רוצה לפתח אפליקציה בווינפורמס למקרר, אני רוצה לפתח תוכנה שתרוץ בשרת של מגה בהיר, ואני רוצה שהם יוכלו לתקשר ביניהם דרך האינטרנט, והאפליקטיביות שתיארתי מקודם, אני מניח שהיא ברורה, הרגע הסברתי את זה לשאלה של יאיר, אבל היא החלק הפחות חשוב. מה שאותנו מעניין בשיעור הזה, זה לא איך לפתח אפליקציה בווינפורמס עם לוגיקה של ניהול מלאי. אנחנו יודעים לעשות את זה. אנחנו בוגרים של הסיפור הזה. והאמת, בצד הזה של השרת, בעצם האפליקציה שאני צריך לפתח, זה אפליקציה שיודעת לקבל בקשות, ואז לבדוק מול הדאטאבייס של מגה בהיר, איזה מלאי יש וכמה עולה, ולבצע בעצם את ההזמנות טכנית בדאטאבייס של מגה בהיר, אבל גם החלק הזה הוא לא החלק שמעניין אותנו בשיעור הזה. כלומר, לא מעניין אותי בשיעור הזה לדבר על איך לכתוב קוד ב-C# שפונה לבסיס נתונים, בין אם זה SQL סרבר, בין אם זה MongoDB, Couchbase, או כל בסיס נתונים אחר, בין אם זה בסיס נתונים Table Oriented או Document Oriented, כן, מה שנקרא NoSQL, זה לא החלק שמעניין אותנו בשיעור הזה. אנחנו לא מתעניינים בשיעור הזה לגבי הנושא של עבודה מול בסיסי נתונים, שזה גם דבר חשוב, אבל זה לא הפוקוס של השיעור. אותנו מעניין החלק של התקשורת נתונים דרך האינטרנט בין שני הצדדים האלה. כלומר, איך לכתוב קוד ב-C# בעזרת כלים של Visual Studio ו.NET, שפונה דרך האינטרנט לבקש את הנתונים, ואיך לכתוב קוד ב-C# .NET Visual Studio, שיודע להאזין ולהקשיב לבקשות כאלה ולתת תשובות. כלומר, הפונה והמבקש וכל התקשורת ביניהם דרך האינטרנט. זה מה שאותנו מעניין לעשות. עכשיו, אם נרגע נפרק את המשימה הזאת לגורמים, כדי לממש את המשימה הזאת, אני צריך לדעת לעשות את הדברים הבאים. אחד, אני צריך לדעת לכתוב קוד ששולח ביטים באינטרנט למחשב יעד. כאילו את הדבר הכי בסיסי. איך בכלל אני שולח נתונים כלשהם, בין אם זה 0111, 001 או בייטים או וורדים, לא משנה. אני רוצה להיות יכול לעשות את הדבר הטכני הכי בסיסי של לשלוח נתונים דיגיטליים, ביטים, בייטים, whatever, ממחשב אחד למחשב אחר דרך האינטרנט. אז זה אחד הדברים שאני רוצה להיות יכול לדעת לעשות. עכשיו נניח שאני יודע לעשות את זה. הדבר הבא שאני רוצה לדעת לעשות, זה, או לא רוצה לדעת לעשות, אלא הדבר הבא שאני צריך לעשות, זה להגדיר שפה. מה זה אומר להגדיר שפה? אני רוצה שכשאני שולח ביטים מהמקרר למגה בהיר, מגה בהיר יקבל טכנית 011001111001111, אבל הוא יצטרך לקחת את הביטים האלה ולהבין מסדרת הביטים האלה שהמקרר, או שמי ששלח לו את ההודעה, רוצה להזמין קרטון חלב סויה. כלומר, איך אני מתרגם סדרת ביטים אני רוצה חלב סויה מסוג כזה וכזה, ובכמות כזאת וכזאת, והנה פרטי כרטיס אשראי וכן הלאה. במילים אחרות, אני רוצה להגדיר שפה, פורמט לייצוג נתונים. למה הדבר דומה? נניח ש-011, זאת אומרת, הסימנים 0 ו-1, הם בעצם האותיות בשפה, בדיוק כמו שבעברית יש א', ב', ג', ד' וכן הלאה, זה האותיות. כשאני עכשיו כותב לך את המילה אבא, אני בעצם משתמש בשתי אותיות, כדי להגדיר לך ולשלוח לך את הנתון שאומר אבא. שלחתי לך 3 אותיות, אבל השפה שאנחנו הסכמנו עליה, מגדירה ש3 אותיות האלה זה מה שזה אומר, אבא. אותו דבר כאן, אני צריך להיות מסוגל לייצג מחיר של קרטון חלב, סוג של קרטון חלב, כתובת של בן אדם וכן הלאה, לייצג בעזרת ביטים, 0-1, אני צריך להמציא שפה. השפה הזאת צריכה להיות מוכרת לשני הצדדים, בדיוק כמו שכשני הצדדים רוצים לדבר עברית, שניהם צריכים לדעת עברית, שני הצדדים רוצים לדבר אנגלית, צריכים לדעת אנגלית, שני הצדדים רוצים לדעת שפת סימנים, שניהם צריכים לדעת שפת הסימנים, או מורס או כל דבר אחר. שוב, אני בקטע הזה לא מחדש לכם, רק מחדד דברים. אז המקרר ומגה בהיר צריכים לדבר באותה שפה, להסכים על אותה שפה, ואם אין שפה כזאת, צריך להמציא שפה כזאת.
בהמשך נסביר בדיוק על מה מדובר. דבר השלישי שאני צריך לעשות, אחרי שאני יודע איך להעביר נתונים, ואחרי שאני יודע, או אחרי שהמצאתי שפה, והיא מקובלת על שני הצדדים, ובוודאי שהיא תהיה מקובלת כי אני זה שמפתח את שני הצדדים, אז הדבר השלישי שאני צריך לעשות זה להמציא ולממש פרוטוקול תקשורת אפליקטיבי בין שני הצדדים. מה זה אומר פרוטוקול תקשורת בין שני צדדים? פרוטוקול תקשורת זה בעצם סט של חוקים שעוזרים לשני צדדים לנהל דו-שיח בצורה מסודרת, ואם זה שני מחשבים אז בצורה מסודרת הרמטית. לדוגמה, פרוטוקול התקשורת בינינו, כלומר חוקי השיח בינינו במפגש הזה, אומר שאני מדבר, כשאני רוצה להעביר רשות דיבור אליכם, אני עוצר ואומר, האם יש שאלות, מענות, טענות בהרמת יד? התור שלכם להרים את היד, אני פונה אחד אחד למי שמרים יד, הוא מוריד את היד, מה שמקודם, אני לא זוכר מי זה היה, איך קוראים לו, אבל לא עשה, אז הוא חרג לפרוטוקול, מוריד את היד, שואל את השאלה, כלומר תורו לדבר, בסוף השאלה הוא שם סימן שאלה, בין אם זה בצליל ובין אם זה בצ'אט, כדי שאני אדע שהוא סיים את השאלה. אגב, הפרוטוקול אומר שאני לא חייב לחכות לסימן השאלה, ואני יכול לעצור אותו באמצע, לקטוע לו את השאלה ולהתחיל לדבר. מה שאגב הפרוטוקול אומר זה שאי אפשר ההפך, כלומר להתפרץ לדברים שלי אסור, ואם מישהו יתפרץ תוך כדי שאני מדבר, הוא יקבל הודעת שגיאה. כלומר, אני אעיר לו ואני אגיד לו, נא לא להתפרץ. אני לא אתייחס לשאלה שלו, אני לא אענה לשאלה שלו, אני אגיב לו בתשובה של נא לא להתפרץ. כלומר, פרוטוקול השיח בינינו, פרוטוקול התקשורת בינינו, כזה שאני מדבר, אסור להתפרץ, אם תתפרץ, תקבל הערה, ואני אמשיך לדבר, ולא תקבל תשובה לשאלה שלך, אם שאלת, ואם אני רוצה להעביר את רשות הדיבור אליכם, אני פונה, מרים עם יד, וכל מה שהסברתי מקודם. אלה החוקים. החוקים שהרגע תיארתי, הם חוקי התקשורת בינינו, בקונטקסט של המפגש הזה בינינו, וכמו ששמתם לב, ולא פעם ראשונה, הם עושים סדר. בזכות הפרוטוקול הזה, בזכות החוקים האלה, המפגש, השיעור מתנהל בצורה יותר מסודרת. אגב, אם נניח היינו מנהלים את השיעור באנגלית, או בכל שפה אחרת, הפרוטוקול היה אותו פרוטוקול. כלומר, אין קשר בין הפרוטוקול, החוקיות של התקשורת בין שני הצדדים, כלומר, מי מדבר מתי, באיזה סדר, איך יודעים שמישהו סיים, איך יודעים שמישהו רוצה להתפרץ, וכן הלאה וכן הלאה. אין קשר בין זה לבין שפת התקשורת, באיזו שפה מתקשרים. אנחנו יכולים לנהל שיעור בשפת הסימנים, הייתי לא מוציא מילה מהפה, אף אחד אחר, נניח הייתם במצלמות, אף אחד אחר לא היה מתפרץ, ואם מישהו היה מתפרץ הייתי מעיר לו, והכל בשפת סימנים, אפס דיבור. וזה עדיין היה אותו פרוטוקול, הייתם מרימים יד וכן הלאה וכן הלאה. ושוב, אם היינו מנהלים את השיעור באנגלית, אותו פרוטוקול, היינו מנהלים את השיעור בספרדית, אותו פרוטוקול. ולכן חשוב להבין חוקיות הדיון, מי מדבר מתי, באיזה סדר וכן הלאה, לא קשורה לשפה שבה מתנהל הדיון. אגב, עוד אחד מהדברים שקשורים לפרוטוקול, זה גם מה מותר ומה אסור להגיד או לשאול. למשל, נניח אני שואל האם יש שאלות, מענות, טענות, ומישהו מרים יד. אז אני פונה אליו, ואז הוא פתאום שואל אותי, תגיד גיא, מה עשית אתמול בערב? ב7 בערב? זאת השאלה שלו. עכשיו, השאלה שלו, בקונטקסט שלנו ובפרוטוקול שלנו, היא שאלה לא חוקית. כלומר, צריך לשאול שאלות על החומר שבו אנחנו מדברים, זה הפרוטוקול בינינו, ואם תשאל שאלה שלא קשורה לחומר, אז היא לא חוקית, ואז אתה לא תקבל תשובה, אלא אתה תקבל הערת שגיאה, מה שנקרא הודעת שגיאה, שאומרת שאלה בלתי חוקית, ואתה לא תקבל תשובה לשאלה. אז זה חלק מהפרוטוקול. אגב, השאלה שמקודם נשאלתי לגבי המצגת, בהחלט לא הייתה שאלה במקומה. למה? כי כששאלתי האם משהו לא ברור, שאלות, מענות, טענות, זה היה לגבי מערכת היחסים בין המקרר למגה בהיר. מה פתאום אתה שואל אותי האם אפשר להעלות את המצגת לאתר בשלב הזה? כלומר, אם הייתי רוצה לאכוף את הפרוטוקול, התשובה שהייתי צריך לתת לך זה השאלה לא במקומה. אבל בגלל שזה היה תחילת המפגש, ועוד הייתי במצב רוח טוב ורגוע,
אז נתתי לך תשובה, למרות שהשאלה לא הייתה במקומה. למה היא לא הייתה במקומה לגבי הפרוטוקול? כי הפרוטוקול אומר שאת השאלות שואלים בהקשר שבו קיבלתם רשות. כלומר, לפני שהתחלנו את הנושא, שאלתי האם יש שאלות מענות טענות, אז השאלה הייתה יכולה להיות במקומה. אבל אחרי שהתחלתי את הנושא ודיברתי והסברתי על המקרב ועל המגבר, פתאום לשאול אותי האם אני יכול להעלות את המצגת לאתר, מה קשור עכשיו? שאלה לא במקומה. אז זה דוגמה למשהו שהוא חלק מהפרוטוקול, כלומר לא רק מתי אפשר לשאול ובאיזה אופן וצריך להרים יד וכן הלאה, אלא גם מה אפשר לשאול, מתי, נניח בין 2 ל-4 מותר לשאול שאלות כאלה ואחרות, בין 4 ל-8 שאלות אחרות. יותר מזה, חלק מהפרוטוקול יכול לומר מי מותר, למי מותר, למשל נניח שרק למשתתפים שמתחילים באות א', מותר לשאול שאלות מהסוג הזה והזה. או אם אנחנו רוצים לדבר על פרוטוקול בין המקרר למגה בהיר, יכול להיות שרק למקררי סמסונג מותר לבקש ממגה בהיר XYZ, ולמקררי LG אסור. זאת אומרת, מתי מותר לפנות, מה ניתן לבקש ומה אסור, למי, באיזה שעות, וכן הלאה וכן הלאה. זה חלק מהפרוטוקול. בסדר? וצריך להמציא פרוטוקול כזה. זה כמו שאני המצאתי פרוטוקול במפגשים שלנו, שהסברתי הרגע, הרמת יד, לא להתפרץ וכן הלאה וכן הלאה. זה פרוטוקול שאני המצאתי, לא קראתי אותו בשום ספר, והוא לא כתוב בשום מקום. אותו דבר גם פה. כשהמקרר ומגה בהיר צריכים לדבר, שני הצדדים האלה צריכים לדעת באיזה אופן מתנהלת השיחה. לא באיזו שפה, באיזה אופן. מתי, למי מותר להגיד מה, מתי, איזה תשובות יכולות להתקבל, איזה הודעות שגיאה, באיזה תרחישים יכולות להתקבל. וכל הדבר הזה צריך להיות מוגדר מראש. ולא רק מוגדר מראש, אלא גם להיות ממומש. מה הכוונה להיות ממומש? בסוף, זה לא שני אנשים פה, זה שתי תוכנות. אני מפתח אותן. זאת אומרת שאני צריך לפתח בצד הזה, באופן לוגי תכנותי, תוכנה שמממשת ואוכפת את המנגנון. וגם בצד השני. למשל, סתם דוגמה, התוכנה שרצה כאן מקבלת איזושהי הודעה מאיזשהו מקרר, והיא צריכה לבדוק האם זאת הודעה בכלל לגיטימית, האם היא נשלחה בשעה שמותר, האם המקרר ששלח אותה הוא LG או סמסונג, האם וכן הלאה. זאת אומרת, לקבל את ההודעה, לבדוק האם היא עומדת בחוקיות של הפרוטוקול, אם לא, להחזיר הודעת שגיאה בהתאם, אם כן, להחזיר תשובה בהתאם. ואת כל הדבר הזה צריך לממש, כלומר לא רק צריך להמציא את הפרוטוקול, צריך גם לממש את הפרוטוקול בשני הצדדים, כלומר לכתוב תוכנה שמתנהלת לפי הפרוטוקול הזה ואוכפת אותו וכן הלאה. גם לגבי השפה, שתכף נפרט לגבי זה וזה יהיה יותר ברור, ברגע שהמצאנו שפה, כלומר החלטנו איך מייצגים קרטון חלב, תנובה 1%, איך מייצגים את המוצר הזה בביטים של 01110, כלומר איזו סדרת ביטים מייצגת קרטון חלב תנובה 1%, ואיזו סדרת ביטים אחרת מייצגת קרטון חלב טרה 5%, 3%, כן? אז אחרי שהמצאנו את השפה הזאת, שתכף שוב זה יותר ברור כי ניתן דוגמה, צריך גם לממש בשני הצדדים תוכנה שיודעת לפרמט הודעות בשפה הזאת, ולפרש הודעות בשפה הזאת, כלומר פורמטר ופרסר בשני הצדדים. אז אני מסכם ואומר, כדי לממש את התקשורת בין שני הצדדים האלה, אני צריך א', לדעת איך בכלל שולחים ביטים בין מחשב אחד למחשב אחר באינטרנט. אוקיי, נניח למדתי, אני יודע איך לשלוח ביטים בין מחשב אחד למחשב אחר באינטרנט. כדי שאפשר בכלל יהיה לעשות בזה שימוש למשימה שלי, אני צריך להמציא שפה. שבעצם מחליטה איך הביטים האלה מייצגים את הנתונים שאני רוצה להעביר בין שני הצדדים, ולהגדיר ולהמציא פרוטוקול תקשורת ולממש אותו בשני הצדדים. once עשיתי את זה, השלמתי את המשימה שלכבודה התכנסנו, תקשורת בין שני הצדדים האלה באינטרנט. הקטע של השפה יהיה עוד יותר ברור כשניתן תכף דוגמה, אבל האם עד כאן הכל ברור? אם כן, יש שאלות, מענות, טענות לגבי מה שאמרתי עד כאן ברמת יד. אין שאלות. אוקיי, אז בואו ניתן דוגמה לשפה שהמצאתי לצורך הדוגמה. נניח שהמקרר רוצה
לשאול את מגה בהיר איזה סוגי חלב יש במלאי. כמה סוגי חלב כמה יש מכל סוג, כלומר מה המלאי, כדי שהוא ידע אם הוא יכול להזמין 200, 1,000, whatever, וכמה עולה כמה עולה כל יחידה. כלומר, איזה סוגים יש עבור כל סוג, כמה יש במלאי וכמה עולה כל יחידה. זאת השאלה. זאת אומרת, בפרוטוקול שהמצאתי בין מקרר לבין מגה בהיר, הבקשה הזאת, בקשת המידע, אני מבקש מידע ממגה בהיר, הבקשה הזאת היא בקשה לגיטימית. למשל, אם אני טועה פה באחת האותיות, או במקום לשאול get milk types, get time, כלומר שואל את מגה בהיר מה השעה, אז מגה בהיר ייתן לי תשובה, הודעת שגיאה, אני לא מטפל בבקשות כאלה, אני לא שעון ואני לא שירות שעה. או אם אני עושה פה שגיאה, ובמקום get milk types עם E אני שם פה I, אז גם אני אקבל שגיאה. זאת אומרת, בכל מקרה שבו ההודעה שאני שולח היא לא הודעה שהיא חלק ממה שהוגדר בפרוטוקול, מגה בהיר ייתן לי הודעת שגיאה של הודעה לא חוקית, אוקיי? אבל אם ההודעה חוקית, אז מגה בהיר רוצה לתת לי תשובה, כלומר לתת לי מידע, לי זה למקרר, אודות איזה סוגי חלב יש, עבור כל סוג כמה יש במלאי, וכמה עולה כל יחידה. עכשיו, איך הוא נותן את זה? הוא נותן את זה באפסים ואחדים. עכשיו, אני צריך להמציא פורמט של ייצוג נתונים, סוגי חלב, מחירים, כמויות וכן הלאה, בעזרת אפסים ואחדים. אז המצאתי שפה, בואו נקרא לה שפת מגה בהיר. בסדר? זו שפה שאני המצאתי. לצורך הדוגמה כמובן. אז השפה הזאת אומרת את הדבר הזה, בואו נראה רגע דוגמה לתשובה ונפרש אותה, כן? תשובה של מגה בהיר שולח חזרה למקרר. התשובה מתחילה שטרודל שטרודל, תנובה 1%, אמפרסנט 689, אמפרסנט 217, דאבל סימן קריאה, תנובה 3%, אמפרסנט 719, אמפרסנט 183, דאבל סימן קריאה, טרה 3%, אמפרסנט 645, אמפרסנט 145, שטרודל סימן קריאה. עכשיו, למי שאין את ההיגיון הבסיסי או את הניסיון וכן הלאה, מבחינתו זה ג'יבריש או חצי ג'יבריש, מה זה כל אמפרסנט עם דאבל סימן קריאה וכן הלאה, אבל בניתוח אינטליגנטי פשוט אפשר להבין שהחוקיות של השפה שהמצאתי היא שתשובה מתחילה בדאבל שטרודל, מסתיימת בשטרודל סימן קריאה, כלומר כשמגיע שטרודל סימן קריאה, הצד המקבל יודע שהתשובה הסתיימה. האמפרסנטים מפרידים בין מאפיינים שונים של המוצר, כאשר המאפיין הראשון זה חלק מהחוקיות, זה לא שרירותי, זה השם של המוצר, החלק השני זה המחיר שלו פר יחידה, והחלק השלישי זה הכמות שלו במלאי. דאבל סימן קריאה מפריד בין מוצרים, כלומר, עכשיו אחרי שהבנו את השפה, למרות שזה היה די ברור, כי אנחנו אינטליגנטים, אנחנו לא מחשב. אם תיתן למחשב את הדבר הזה, אז הוא לא יבין מזה שום דבר, אלא אם כן מישהו תוכניתן מכיר את הפורמט הזה, את השפה הזאת, וכתב תוכנה שיודעת לעשות פרסינג, יודעת לפרש את זה, נכון? להבין מה זה דאבל סימן קריאה וכן הלאה. אז שוב, דאבל סימן קריאה מפריד בין מוצרים, אמפרסנט מפריד בין מאפיינים של המוצר, התשובה מתחילה בדאבל שטרודל ומסתיימת בשטרודל סימן קריאה, ונניח שאני רוצה לקבל, או אני רוצה לשלוח לצורך העניין למקרר הודעת שגיאה, אז במקום להתחיל בשטרודל שטרודל, אני מתחיל בשטרודל סימן קריאה. ואז המקרר כבר יודע שכשהוא מקבל שטרודל שטרודל, הוא מקבל בעצם תשובה טובה, וכשהוא מקבל שטרודל סימן קריאה, אז הוא, מה שנקרא, לפניו הודעת שגיאה. בשני המקרים הוא רוצה לדעת מה הוא קיבל, אבל הוא כבר יכול, מה שנקרא, לנתב את עצמו אוקיי, קיבלתי משהו טוב, בוא נלך לשם, קיבלתי משהו לא טוב, בוא נלך לשם. אז זו דוגמה לשפה שהמצאתי, ויכול להיות שמישהו רוצה להמציא שפה אחרת. אז עכשיו זה אמור קצת להיות יותר ברור, מה הכוונה בלהמציא שפה, ששני הצדדים מכירים ויכולים לתקשר ביניהם, ומה הכוונה לממש בשני הצדדים את הפירמוט ואת הפרסינג. כלומר, אם נניח זאת השפה שהמצאתי, במגה בהיר, בתוכנה שאני כותב למחשב הזה, אני צריך לכתוב תוכנה שיודעת לקחת את הנתונים האלה מהדאטאבייס. עכשיו, הנתונים בדאטאבייס של מגה בהיר לא יושבים בפורמט כזה, הם יושבים בפורמט אחר, כלשהו. אז אני שולף אותם מהדאטאבייס, ואז מייצר איזשהו סטרינג נניח,
אגב, לא בהכרח, תכף נדבר על הפרמוט, הייצוג, האם זה ייצוג טקסטואלי, כלומר סטרינג, או ייצוג בינארי, תכף נדבר גם על זה, אבל לפרמט את הנתונים בפורמט הזה. אז זה משהו שאני צריך לכתוב קוד שעושה את זה בצד הזה. ואז אני שולח את ההודעה הזאת למקרר, ובמקרר אני כותב קוד שיודע לקחת הודעה כזאת ולפרש אותה, לעשות לה פרסים. כלומר, לעשות את ההפרדה למוצרים לפי דאבל סימן קריאה, ולעשות הפרדה של המאפיינים לפי אמפרסנטים, ולדעת מתי התשובה הסתיימה וכן הלאה. לא סיימתי, אבל האם עד כאן הכל ברור? אם כן, yes. הערות, מענות, טענות, בהרמת יד. הכל ברור. אוקיי, עכשיו עולה סוגיה. האם אני מפרמט את המשפט הזה בייצוג בינארי או ייצוג טקסטואלי? יש שני אופנים לייצג מספרים. למשל, את 217, סתם דוגמה, אני יכול לייצג בעזרת ייצוג בינארי של המספר העשרוני 217, נכון? אם אני למשל, אני שואל אתכם, מה הייצוג הבינארי של 8? נכון? אז אתם עונים לי 100. 1008 זה 8 או שזה 4? רגע, 1008. צריך עוד אפס. 1000, נכון, 1000 זה 4. טעות שלי. 102 וכן הלאה. התבלבלתי. אז שוב, נניח ששואל אתכם, נניח שהיה פה במקום 217, היה פה 8. אז אפשר לייצג 8 על ידי 100, או אם אני רוצה סדרה של 8 ביטים, אז זה וזה וזה וזה, אפסים מובילים, ו-1000. נכון? אז זה דרך לייצג בינארית מספרים עשרוניים. אז יש גם ייצוג בינארי של סדרה של אפסים ואחדות של 217, שאני בוודאי לא זוכר בעל פה. אגב, גם מספרים עשרוניים שיש להם נקודה עשרונית אפשר לייצג בשיטה כזאת או אחרת בעזרת ייצוג בינארי. כלומר, אם המגה בהיר שולח למקרר נתונים, כלומר ביטים, הוא יכול להחליט שמספרים הוא מייצג בעזרת הביטים האלה בייצוג בינארי. זאת אופציה אחת. האם האופציה הזאת ברורה? אם כן, yes. אם זה לא ברור, שאלות מענות טענות בהרמת יד. כותרת, לייצג את המספרים פה בייצוג בינארי. ואני מניח שזה ברור, כי זה לא פעם ראשונה שאתם שומעים על השיטה הזאת, מטבע הדברים. אוקיי, זה ברור. אבל יש עוד אופציה. במקום לייצג את המספר 217 בייצוג בינארי, אני רוצה בעצם להתייחס למספר הזה כאל טקסט שיש בו 3 אותיות, 3 סימנים, 2, 1 ו7, ואז בעצם להתייחס למספר הזה בצורה טקסטואלית. בדיוק כמו שאני יודע לכתוב את המילה תנובה, אני יודע לכתוב את המילה 217. עכשיו, כדי לייצג מילים באנגלית, לצורך העניין, או בעברית, או בכל שפה טבעית אחרת, כלומר, בשביל לייצר טקסט, בשביל לייצג טקסט בעזרת ביטים, מה שעושים, ושוב, אני לא מחדש לכם בעניין הזה, זה משתמשים בטבלת ייצוג, שנותנת בעצם לכל סימן כזה, T, N, U, V, A וכן הלאה, לכל אות, לכל אמפרסנט, לכל אחוז, לכל ספרה, לכל שטרודל, לכל סימן במקלדת, כן, במרכאות אם תרצו, לכל סימן בשפה, נותנת לו ייצוג מספרי. למשל, נניח שהאות T זה 72, אני לא זוכר בעל פה, או האות N זה 84, או האות U זה 95, כן, לכל מה שנקרא טבלת ייצוג של כל, למה לדבר באוויר? יש 2 טבלאות מאוד מפורסמות, טבלת ASCII, מה שנקרא, וטבלת יוניקוד. בואו נדבר רגע על הטבלת ASCII. אז להלן חלק מטבלת ASCII. למשל, בטבלה הזאת רואים שהאות T הגדולה, יש T קטנה, אתם רואים פה, ו-T גדולה. אז T גדולה זה המספר 84, זה 54 אקסה, 84 עשרונים. זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה בעצם לייצג את המילה תנובה, אני צריך 84, אני צריך N קטנה 110, אני צריך U 117, וכן הלאה. כלומר, אני בעצם צריך, מי זה אני? מגה בהיר, צריך לשלוח למקרר את המספרים האלה. הוא צריך לשלוח לו 84, הוא צריך לשלוח לו 110, הוא צריך לשלוח לו 117, וכן הלאה, כי כל אות מיוצגת על ידי מספר. איך שולחים מספרים? בייצוג בינארי. כלומר, שולחים את המספר 84 בייצוג בינארי.
מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר שגם את המספר 6.89 אפשר בעצם קודם כל לייצג באופן טקסטואלי, כלומר, את הספרה 6 שמיוצגת על ידי המספר 54, את הסימן נקודה פה שמיוצג על ידי 46, 8, 56 ו-9, 57, זה 6.89, ואני שולח בעצם את ארבעת המספרים האלה, במקום את הייצוג הבינארי של 6.89. זה נקרא ייצוג טקסטואלי, כלומר אני מתייחס ל-6.89 כטקסט של 4 סימנים, 6.89, במקום כמספר עשרוני, ואז אני שולח את 6.89 כטקסט בעזרת ייצוג אסקי, שאת המספרים הרלוונטיים אני שולח בייצוג בינארי. בואו ניתן דוגמה. למשל, איזה מספרים, יותר נכון, איזה ערכים עשרוניים שאותם אני אייצג בצורה בינארית, אני צריך לשלוח ממגה בהיר למקרר אם אני רוצה לייצג את זה בפורמט אסקי. אז שטרודל, קודם כל TN, כן, יש לי פה את כל האלה, אבל בגדול רגע אני מעביר פה, התשובה פה למטה, כן, 64 זה השטרודל, אתם רואים פה את ה-64, אז זה שטרודל, 84, בואו נעשה רגע אחורה פנה, אז 84 זה T, 78 נניח זה אותיות גדולות, זה N, 85 זה U, 86 זה V, 65 זה A, זה כבר התנובה, ואז האמפרסנט שלא הראיתי פה, אז זה 6, זה 54, נקודה זה 46, כן, הדוגמה שנתתי מקודם, 8, ובסופו של דבר, עם האמפרסנטים, שאמפרסנט זה כמו שאתם רואים פה 38, ועם השטרודלים, אז אלה בעצם המספרים, לא נתתי פה את כל ההודעה, כן, הלכתי פה עד האמפרסנט השני, אלה בעצם המספרים העשרוניים שייוצגו בינארית, שמגה בהיר צריך לשלוח למקרר, במידה ואני רוצה לייצג הכל בפורמט טקסטואלי. שימו לב, את 6.89 ייצגתי בפורמט טקסטואלי, במקום לשלוח את הביטים שמייצגים את הייצוג הבינארי, את המספר העשרוני הזה, שלחתי בעצם את הביטים שמייצגים את המספרים העשרוניים האלה, שמייצגים בעזרת אסקי את הטקסט 6.89, להלן ייצוג טקסטואלי. האם עד כאן ברור? אם כן, yes, משהו לא ברור בהרמת יד. ואגב, אני לא חושב שאני מחדש לכם ממה שאמרתי עכשיו, כלומר, אני מקווה ומניח שלא חידשתי לכם בזה כלום. אגב, בואו רגע נשאל אתכם, למי חידשתי? שילחץ yes, ולמי לא חידשתי? שילחץ no. בעניין הזה של ייצוג בינארי, ייצוג טקסטואלי, טבלת אסקי, שוב אני אומר, אני מניח שלא חידשתי לכם. אני מקווה גם, אז בואו נראה, אולי יש פה כאלה שכן חידשתי להם. יופי, אז לא חידשתי, טוב מאוד, קיוויתי שלא, אבל עשינו את זה בכל מקרה כדי לעשות סדר, אישור קו, וזה חלק מהמבוא למה שאנחנו רוצים לדבר עליו anyway. עכשיו, בואו ניתן רגע יתרונות וחסרונות לשתי האופציות. כלומר, לייצג את המספרים האלה בייצוג בינארי, או לייצג את המספרים האלה, למשל 6.89 או 6.45 או 145, כל המספרים האלה, בייצוג טקסטואלי. למה אני מדבר דווקא על המספרים? כי את הטקסטים, כלומר תנובה, בוודאי שאני מייצג בצורה טקסטואלית, כי מדובר בטקסט, או זה כבר טקסט. אז אני משתמש בטבלת אסקי או בטבלת יוניקוד. אבל את המספרים אני יכול להרשות לעצמי לייצג בצורה בינארית. אז השאלה, האם יש יתרון גם את המספרים לייצג בצורה טקסטואלית? בואו נדבר על יתרונות וחסרונות של שתי האופציות, ייצוג בינארי וייצוג טקסטואלי. אז קודם כל, ייצוג בינארי יהיה כמעט תמיד, ולפעמים באופן מאוד מאוד ניכר, הרבה יותר זול מבחינת חיסכון בכמות ביטים, כלומר חיסכון במקום, הוא יהיה הרבה יותר חסכוני במקום. כשאני אומר במקום זה תעבורה ברשת, כמה ביטים צריכים לעבור ברשת, כשאני אומר במקום אני מתכוון במקום בזיכרון של המחשב, ואם זה בקובץ אז בקובץ, לא משנה איפה המקום, אז יהיה חיסכון במקום. בואו רגע ניתן דוגמה כדי שזה יהיה יותר ברור, אז ניתן דוגמה יותר בולטת, נניח אני צריך לייצג את המספר פאי, 3.14, אגב תכתבו לי בצ'אט מה 7 ספרות הנוספות של הפאי. מי יודע מה הספרה הבאה של פאי? 159, מישהו אומר לי פה, אז אלי בינתיים נתן 3, ואחר כך 7-8 אומרים לי פה חן. מה עוד? שהוא יודע הלאה? לי לחפש בגוגל, הנה מישהו כבר הספיק לחפש בגוגל, יש לנו 1, 4, 1, 5, 9,
יש פה טעות, 2, 6, may I have large container of coffee. מה? לא הבנתי, למה להפריע? בכל מקרה, זה הספרות של פאי. בסדר, בכל מקרה, א', את מי זה מעניין מה הספרות של פאי? בטח את מי זה מעניין לזכור את זה בעל פה. בכל מקרה, בואו ניתן פה סתם 10 ספרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, נניח 5. אוקיי, נניח פאי. רגע, איך זה הגיע לפה? עשיתי פה אנדו מוזר, אז רגע, 2, 6, 5, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 סימנים, 10 סימנים, 10 אותיות. אם אני רוצה לייצג את הנתון הזה בצורה בינארית, תענו לי בצ'אט, כמה ביטים מקסימום אני צריך כדי לייצג את הנתון הזה בצורה בינארית? תכתבו לי מספר, כמה ביטים? אחד אומר לי פה 34/64, הוא התכוון ל-32/64, אחד אומר לי פה 80, אוקיי, בואו נעשה את זה קל. ברור לנו שאני יכול לייצג את פאי בעזרת פלוט, אני מדבר על פאי במידת דיוק הזאת, אוקיי? זאת אומרת, 32 ביט. מה שאני בא להגיד זה שאם אני רוצה לייצג את המספר הזה בצורה בינארית, אני יכול להסתפק ב-32 ביט. יאיר טוען שלא, יאיר טוען שבמקרה הזה אני צריך 45 ביט. אתם יודעים מה? בואו נסגור על 64 ביט, כי יכול להיות שפה ביקשתי דיוק יותר גבוה ממה שפלוט יכול להחזיק. לא באמת מעניין אותי כרגע לזכור אם זה מעבר לפלוט או פחות מפלוט. בואו נסגור על 64, בואו נסגור על זה שב-64 ביט אני יכול בוודאי לייצג את המספר הזה בצורה בינארית. אם אני זוכר נכון, אז גם ב-32 ביט, אבל זה לא כזה משנה. מה אני כן רוצה לומר? אם אני רוצה לייצג את המספר הזה טקסטואלית, באסקי, טבלת אסקי, הטבלה הזאת בעצם ממפה 255 סימנים, לכל אחד מהם יש מספר שונה, ייחודי, ולכן כל אחד מהם זה מספר של 8 ביט. נכון, ב-8 ביט אתה יכול לייצג 2/8, שזה 256 סימנים שונים. עכשיו, זה אומר שכדי לייצג את הספרה 3, אתם רואים 51, ואת הסימן נקודה, שזה לצורך העניין 46, ואת 1 ואת 4 וכן הלאה וכן הלאה, אתה צריך בעצם 8 ביט בשביל זה, 8 ביט בשביל זה, 8 ביט. כל סימן שאתה צריך לייצג בעזרת טבלת אסקי, אתה צריך בשבילו 8 ביט, כי זה מספרים בין 0 ל-255, ואתה צריך 8 ביט. אז בעצם פה יש לי 16, 32, עוד 32, זה כבר 64, וכבר חרגתי, כלומר בצורה טקסטואלית אני צריך פה יותר מ-64 ביטים כדי לייצג את כל הטקסט הזה. כלומר, בטקסטואלית אני צריך יותר מקום, לעומת בינארית, בדוגמה הזאת. האם זה ברור? אם כן, יש משהו לא ברור בעניין הזה, רייז. שוב, הכותרת, פורמט טקסטואלי של הדבר הזה בזבזני יותר מבחינת מקום, מאשר פורמט בינארי. עכשיו, בואו נדבר על זה שהוא הרבה יותר בזבזני. למה? כי נניח שמדובר על 32 ביט, כן, אם זה נכנס בפלוט, ונניח שמדובר לא באסקי, אלא במה שנקרא יוניקוד. בואו נדבר מילה וחצי על יוניקוד. תראו, טבלת אסקי לא ממפה למשל סימנים בשפה עברית, אין בה א', ב', ג', ד' וכן הלאה, וגם לא בסינית, וגם לא בצ'רקסית, וגם לא בצרפתית. כלומר, באסקי יש רק אנגלית. עכשיו, אם אתה רוצה לכתוב מסמך, ובמסמך יש גם אנגלית, גם עברית, גם איזה ביטוי בצרפתית ואולי איזה פסקה בסינית, אתה לא יכול להשתמש בטבלת אסקי, כי יש במסמך שלך יותר מ-256 סימנים שונים. כלומר, אתה צריך להגדיל את הריינג' של כמות הסימנים שאתה רוצה לייצג, שזה יותר מ-256, ולכן לא מספיק 8 ביט לכל אחד מהם. אז מה עשו? הגדילו את הטבלה, זה יותר מ-256 סימנים, כדי להכניס בה גם את העברית, גם את הצרפתית, גם את הצ'רקסית, ועברו לשיטה יותר לארג'ית, יוניקוד, אגב יש עוד שיטות, עוד סוגים של פורמטים ושל טבלאות, ובשיטה הזאת
כדי שיהיה ריינג' יותר גדול, אז כל סימן מיוצג על ידי מספר בגודל 16 ביט. ואז זה אומר שזה 16 וזה 16 וזה 16, 16, 16, 16, 16, 16. יש פה, במקרה הזה 10 סימנים, כלומר סך הכל 160 ביט בפורמט טקסטואלי, בסדר? זה 160 ביט אם אני בוחר בפורמט טקסטואלי, ואם הייתי רוצה לייצג את זה בפורמט בינארי, אז 32 ביט, או 64 עם 32 ביט זה קטן מדי. בכל מקרה תראו איזה הבדל. 32 ביט זה רק שני אלה בפורמט טקסטואלי, ויש לי פה 10, זאת אומרת זה פי 5. אם זה 32 ביט בפורמט בינארי, אז זה פי 5. כלומר, בדוגמה הזאת, לייצג את הדבר הזה בפורמט טקסטואלי, זה פי 5 יותר בזבזני, מאשר בצורה בינארית. מה זה אומר פי 5? זה אומר שאם יש לי להעביר מידע, במקום מגה, 5 מגה. במקום ג'יגה, 5 ג'יגה. זה בזבזני פי 5 בדוגמה הזאת, זה לא תמיד פי 5, כי למשל, אם זה 6.89, רואים את זה, שזה הדבר הזה שאני צריך להעביר, אז שוב, מספיק לי 32 ביט בשביל 6.89, אבל פה אני צריך 16, 16, 16, 16, זה 64 ביט. אז פה זה פי 2 יותר בזבזני, זה 64 ביט בפורמט טקסטואלי, ו-32 ביט בפורמט בינארי. ואגב, אם אני ממש קמצן, אז אני יכול לייצג את המספר הזה בפחות ביטים. שורה התחתונה, אחד החסרונות המאוד בולטים של פורמט טקסטואלי מול פורמט בינארי, זה שהוא בזבזני במקום. האם זה ברור? אם כן, yes. אם לא, רייז לשאלות וענות בעניין הזה. עכשיו, חיסרון נוסף של פורמט טקסטואלי, זה שהוא לא רק בזבזני במקום, הוא גם בזבזני בפעילות מחשב, כלומר בפרוסס, כלומר בזמן ריצה, כלומר בביצועים, הוא פחות יעיל לשני הצדדים. למה? כי מה קורה במחשב הזה, כשהוא מקבל בעצם את הטקסט של 3.14 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. מה קורה כשהוא מקבל את הטקסט הזה? הוא קודם כל מקבל ביטים, מבין מהביטים את הייצוג העשרוני, מבין מהייצוג העשרוני את הטקסט, ואז הוא מבין את הטקסט, ואז הוא צריך להפוך את הטקסט למספר. כלומר, לעשות בסופו של דבר, צריכה להתבצע במחשב הזה פעילות של float parse, נכון? זה float parse של מה שהוא קיבל. הוא קיבל את הטקסט 3.14, והוא רוצה להשתמש בו כמספר. הוא קיבל את הטקסט 6.89. למה הוא רוצה להשתמש בו כמספר? כי נניח הוא רוצה לעשות עליו חישוב מע"מ. אתה לא יכול לעשות חישוב מע"מ על טקסט, אתה צריך להכפיל ב-1.17 על מספר. כלומר, אם אני אשלח לו את זה כטקסט, הוא יצטרך לעבוד עוד ולהפוך אותו למספר, לעשות טקסט פרסינג. וגם בצד השני, זה ששולח את המידע, בצד של המגה בעיר, הוא יצטרך לקחת את המידע שהוא לקח מהדאטאבייס, כלומר לקחת את המספר 6.89 שהוא שלף, שישב בדאטאבייס בייצוג בינארי, כן? ולעשות לו to string, נכון? נעשה את זה רגע בצורה פרוביזורית. למה? כי אם אני רוצה להפוך את זה ל-6.89 בצורה טקסטואלית, כלומר טבלת אסקי או יוניקוד, צריך לבצע פה עוד פעולה של להפוך מספר לטקסט. כלומר, אם אני בוחר בפורמט טקסטואלי, הצד השולח צריך להפוך את המספרים לפורמט טקסטואלי, והצד המקבל יעשה את הפעולה ההפוכה של להפוך את הטקסטואלי למספרים. כלומר, אני עובד פה יותר. זה מתחיל להישמע כמו, אז למה בכלל לדבר על פורמט טקסטואלי? למה לא פשוט להעביר את הייצוג הבינארי? אז עד עכשיו דיברנו על שני חסרונות של פורמט טקסטואלי. בזבזני במקום ובזבזני בביצועים של פרוסס, מעבד. אלה שני החסרונות. אבל לפורמט טקסטואלי יש גם יתרונות. שני יתרונות מאוד משמעותיים של פורמט טקסטואלי. לפני זה, האם החיסרון השני ברור? של עובדים יותר קשה בשני הצדדים כשמדובר בפורמט טקסטואלי, מאשר אם היה מדובר בפורמט בינארי, האם זה ברור? אוקיי, זה ברור. אז שני חסרונות, יותר בזבזני במקום ויותר בזבזני, או במילים אחרות פחות יעיל, מאשר פורמט בינארי. אבל לפורמט טקסטואלי יש גם שני יתרונות. יתרון אחד זה שזה יותר נוח לנו כמתוכנתים לעבוד עם פורמט טקסטואלי, עם נתונים טקסטואליים, מאשר עם נתונים בינארי. יותר נוח לנו להתעסק עם נתונים, יותר נוח לנו לדבג, למצוא טעויות, לשנות,
לתקן, לעדכן, לערוך. כשאנחנו מתעסקים עם פורמט טקסטואלי, לנו כמתכנתים יותר נוח מאשר אם אנחנו עובדים עם מידע בינארי. למחשב מאוד נוח לעבוד עם מידע בינארי, יותר יעיל לו, אבל לבן אדם יותר נוח לעבוד עם טקסטים, ויותר קל לו לערוך אותם בנוטפד, ולערוך טקסט בנוטפד, מאשר לערוך ביטים של 6.89 בצורה בינארית. עכשיו, נכון שיש תוכנות שאתה יכול להיעזר בהן, לפרש מידע בינארי ולערוך מידע בינארי וכן הלאה, אבל באופן עקרוני, ואם אנחנו רגע נלך אחורה 20 שנה לפני שהיו את כל התוכנות האלה, אז שורה תחתונה, לנו כמפתחים יותר נוח לעבוד עם פורמט טקסטואלי, מאשר עם פורמט בינארי. להתעסק עם פורמט טקסטואלי יותר נוח לנו. האם זה ברור? אם כן, yes. ראה איזה שאלות מענות טענות בעניין הזה. אוקיי. אין שאלות. אז יתרון אחד, יותר נוח לתוכניתן, או במילים אחרות, בואו נכתוב את זה, פרוגרמר friendly. שימו לב, אני נותן פה יתרון לפורמט טקסטואלי. למה עשיתי את זה מספר 3? כי 1 היה חיסרון 1, זאת אומרת בזבזני במקום, more space, 2 more CPU, 3 פרוגרמר friendly, כלומר שני אלה חסרונות, זה יתרון, חסר לי פה M, נכון? או שלא? לא חשוב כרגע, ו4, יתרון רביעי, firewall friendly. וכדי לדבר על היתרון הרביעי, אנחנו צריכים רגע לדבר על מה זה firewall, ובכלל על כל מה שקשור להתגוננות מפני מזיקים, כדי להסביר את היתרון הרביעי של פורמט טקסטואלי. בואו נדבר רגע על התגוננות מפני וירוסים. נניח שהמקרר נמצא באיזשהו רשת ארגונית, נניח שהוא נמצא בכלל במטבחון של המכללה, והמכללה רוצה להתגונן מפני וירוסים, שלא ייכנסו לרשת הארגונית של המכללה, וירוסים. אגב, גם במחשב הפרטי שלך בבית, אם זה המקרר שלך בבית, גם למקרר שלך בבית אתה לא רוצה שיכנסו וירוסים. כל מחשב אתה לא רוצה שיכנסו לו וירוסים. קודם כל, מה זה וירוס? וירוס זאת תוכנה, שכשהיא רצה, היא עושה נזק. נכון? תוכנות בדרך כלל באות לשרת אותך, וירוס זאת תוכנה שבאה להזיק לך. זה הגדרה של וירוס, מה שנקרא malware. עכשיו, זה אומר שווירוס הוא קודם כל תוכנה. מה זה אומר להתגונן מפני וירוסים במקרה שלנו? אני רוצה שכשמידע נכנס למחשב שלי מהרשת, אני רוצה איכשהו לנסות לזהות אם זה מידע שעלול להזיק לי. עכשיו, מידע לא יכול להזיק לי. מה שיכול להזיק לי זה תוכנה שתיכנס למחשב שלי דרך הרשת, ותרוץ במחשב שלי, ותעשה נזק. נניח תפרמט לי את ההארד דיסק, תצפין את כל המידע שלי ואז ידרשו כופר, תפרסם את כל המידע, אפרופו מה שקרה עכשיו עם, איך קראו לחברת ביטוח הזאת שאף אחד לא מכיר? שירביט. סתם, האמת שיש לא מעט שמכירים, כן, זו חברה רצינית. אז כמו שקרה עכשיו לשירביט, חדר וירוס ושלפו, בקיצור, אני רוצה להתגונן מפני תוכנה שנכנסת למחשב ועושה נזק, ויש כל מיני דרכים לעשות נזק. אחת השיטות להתגונן מפני מזיקים שחודרים דרך האינטרנט, דרך הרשת למחשב, זה כל מידע שנכנס למחשב, קודם כל בודקים האם מדובר במידע בפורמט טקסטואלי או בפורמט בינארי. כלומר, האם ה-314 נכנס בפורמט טקסטואלי בזבזני, או נכנס כביטים בפורמט בינארי. 32 ביט שמייצגים באופן בינארי את המספר העשרוני הזה. אם המידע נכנס בפורמט טקסטואלי, זה בהכרח אומר שהוא לא תוכנה. למה? ותכף אני אסייג את מה שאמרתי, ובכלל אני כבר מסייג ואומר שאני הולך לדבר בצורה מאוד פשטנית ולא מדויקת, כדי לפשט את הנושא ולעשות אותו קצת יותר פשוט וברור. אז אל תחפשו דיוקים במה שאני אומר, אלא תחפשו רק עקרונות. זה יותר חשוב לנו כרגע. אז מה התחלתי לומר?
כדי לפתח תוכנה, בין אם זה ב-C, C++, C#, Java, או במילים אחרות כדי לפתח וירוס, כי וירוס זה תוכנה שמזיקה. אז תוכנה, כדי לפתח תוכנה, אתה צריך בסוף לייצר קוד מכונה. כלומר, לכתוב ב-C ולקמפל לשפת מכונה, או ב-C++ ולקמפל לשפת מכונה, או ל-C# ולקמפל לבייט קוד, IL, ואז שפת מכונה. אבל בסוף, מה זה האקזה? מה זה התוכנה? מה זה הווירוס? זה שפת מכונה. זה קוד שמריץ את המעבד, שמפעיל את המחשב. פה אני מסייג ואני אומר, יש תוכנות שהן לא שפת מכונה, למשל JavaScript, שזה סקריפט טקסטואלי, זה טקסט שמורץ, זה לא תוכנה שרצה בעצמה, JavaScript זה טקסט שמורץ על ידי מריץ, על ידי אינטרפרטר, על ידי איזושהי תוכנה אחרת, בדרך כלל שרצה בדפדפן, שמריצה את הטקסט. אבל תוכנה רגילה, שהיא לא JavaScript, שהיא לא סקריפט, אלא שפת מכונה, מריצה את עצמה. אגב, אי אפשר לכתוב וירוס ב-JavaScript. למה? בגלל שכשאתה כותב סקריפט טקסטואלי ב-JavaScript, התוכנה שמריצה את התוכנה הזאת, מגבילה את היכולות שלה. למשל, אי אפשר לכתוב קוד ב-JavaScript שמפרמט את ההרדיסק. אי אפשר לכתוב קוד ב-JavaScript שמשנה דברים ברג'יסטרי של ה-Windows, או כל מיני דברים שעלולים להזיק באופן מהותי למערכת. זאת אומרת, קוד ב-JavaScript הוא מוגבל ביכולות שלו, ומי שמגביל אותו זה התוכנה שמריצה אותו, שזה בדרך כלל המנוע JavaScript של הדפדפן. אבל אם אתה כותב קוד ב-C, או ב-C++, או ב-C או ב-Java, ואתה מקמפל יוצא לך שפת מכונה, אז שום דבר לא מגביל אותה. ושוב, לא נפתח כרגע דיון על זה שהיום מערכות ההפעלה יודעות להגביל, ונושא של authorization של users, אם אתה אדמיניסטרטור על המכונה, לא אדמיניסטרטור, אני לא נכנס כרגע לשיעור בהבטחת מידע וכל מה שקשור בזה. אני רק אומר באופן עקרוני, ב-JavaScript אי אפשר לכתוב וירוסים, וב-C, C++, או בכל שפה שאפשר ממנה לייצר שפת מכונה, כן אפשר לכתוב וירוסים, אבל, וזאת הפואנטה, נניח כתבת קוד, כלשהו, וירוס כלשהו, שבסופו של דבר מדובר בשפת מכונה, בהכרח, זאת אומרת, אם אני מסתכל רגע על האקזה, נניח נקרא לזה וירוס.exe, בהכרח באקזה הזה יהיה מידע בין היתר שהוא לא טקסטואלי. כלומר, האקזה, אני אגיד את זה אחרת, האקזה זה לא יכול להיות שיהיה בו רק מידע טקסטואלי. בשפת מכונה, בהכרח, כחלק מפקודות המכונה, יש דאטה שהוא לא דאטה שנופל בתוך טבלת ASCII או בטבלת יוניקוד. כלומר, אם אני אפתח את האקזה ואני אסתכל מה שיש בו, לא כל 16 ביט יהיו 16 ביט שמופיעים בטבלת יוניקוד. בסדר? אז זה אומר שאם אני עכשיו פותח איזשהו קובץ, בוא, לא יקראו לו אקזה, גם לא יקראו לו וירוס, יקראו לו ttu.dat. אני אומר את הדבר הבא, אם בתוך הקובץ הזה, כל 16 ביט הם רשומה בטבלת יוניקוד, כלומר מידע טקסטואלי, כלומר בתוך הדבר הזה יש רק מידע טקסטואלי, כלומר אני יכול לפתוח אותו בנוטפד ולראות סימנים, אז מדובר בקובץ שהוא טקסט, דאטה, ולכן הוא בהכרח לא וירוס. למה הוא לא וירוס? כי הוא לא תוכנה. ואם הוא לא תוכנה, הוא לא וירוס. לעומת זאת, אם אני פותח את הקובץ הזה, ויש בו מידע, 16 ביטים כאלה ואחרים, שהוא לא מיוצג בטבלת יוניקוד או ASCII, זה אומר שיש בו מידע בינארי, זה אומר שלא כל מי שנמצא בו טקסטואלי, זה אומר שהוא לא טקסטואלי, ולכן הוא חשוד, הוא יכול להיות תוכנה, אני עדיין לא יודע אם הוא תוכנה, אבל הוא יכול להיות תוכנה, ואם הוא תוכנה, הוא יכול להיות וירוס. אז הוא חשוד. אז אם זה בינארי, זה חשוד, ואם זה טקסטואלי, אני לא חושד בו, הוא לא יכול להיות תוכנה, והוא לא יכול להזיק לי. ואני שוב חוזר, מה שאמרתי עכשיו, מלא אי דיוקים, מאוד מאוד פשטני, אבל מה שמעניין אותי זה העיקרון. האם עד כאן ברור העיקרון של מידע טקסטואלי הוא פרנדלי, לא מזיק, לא בעייתי, לעומת מידע בינארי שהוא מאוד מאוד חשוד. עד שלא תוכח חפותו, הוא חשוד. האם זה ברור לגבי היתרון הזה? תכף נדבר על firewall, אבל כרגע, לצורך העניין, security friendly נקרא לזה. אז בואו נדבר רגע על firewall.
firewall זה מוצר, כמו שאתם יודעים, של חברה ישראלית שנקרא Checkpoint, מאוד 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 ותיקה בתחום של האינטרנט והבטחת מידע, ממש מראשית ימי האינטרנט של שנות ה-90. המוצר הזה בעצם אומר את הדבר הבא, אתה רוצה להתגונן מפני מזיקים שחודרים למחשב שלך דרך האינטרנט, תריץ במחשב שלך תוכנה, שכל דבר שנכנס למחשב דרך האינטרנט, קודם כל עובר דרכה, מסננת, חומת אש, מה שנקרא כמו פה בתרשים, חומת אש הם קראו לזה, בעצם חומה מגנה, מסננת מהעולם החיצון לתוך המחשב. ומה היא עושה קודם כל ולפני הכל? היא עושה הרבה דברים והיא השתכללה מאוד מאז, אבל הדבר הראשון שהתוכנה הזאת של צ'ק-פוינט עשתה, זה בודקת, אם המידע הוא מידע טקסטואלי, כנס, מה שנקרא, אתה עובר במסלול הירוק. אם המידע הוא לא מידע טקסטואלי, אתה חשוד ואתה לא נכנס, אלא אם הוכח אחרת. כלומר, מי שקינפג את התוכנה, האדמיניסטרטור של המכונה וכן הלאה, נותן למידע להיכנס, מאשר לה להיכנס. למשל, סתם דוגמה, הוא מאשר למידע שמגיע ממחשב מסוים באינטרנט, מכתובת מסוימת, הוא אומר, כל מה שמגיע משם שייכנס, אני סומך עליו. אז לא אכפת לי איזה מידע הזה, תיכנס, המחשב ההוא לא ישלח לי וירוסים. אוקיי, זה דרך אחת לתת למידע חשוב להיכנס. או לחילופין, יש פורמטים אחרים מסוימים בינאריים שאני מאשר, שאני מזהה, אני מנתח, ואז אני גם נותן להיכנס. או לחילופין, פורטים מסוימים. כל מיני סיבות להכניס מידע חשוד, אבל אם זה מידע טקסטואלי, כנס. מידע טקסטואלי לא יכול להזיק לי, לא מעניין אותי מאיפה הוא הגיע, לא מעניין אותי לאן הוא מגיע, לא מעניין אותי כלום. אם אתה טקסטואלי, אתה עובר במסלול הירוק, ולכן אנחנו קוראים לזה firewall friendly. ולמה זה חשוב ולמה זה יתרון? דמיינו שעכשיו אני רוצה לפתח את התוכנה למקרר, והיא אמורה לרוץ במקרר שנמצא באיזושהי רשת ארגונית, נניח המכללה. זה שפיתח את התוכנה, אין לו דיבור עם האדמיניסטרטור, האחראי רשתות, זה שאחראי לקנפג את ה-firewall של המכללה. אין לו דיבור איתו, וזה שמתקין את האפליקציה נניח על המקרר, נניח שגם אין לו דיבור. כלומר, אני רוצה שמידע שמגיע מהרשת, במקרה הזה ממגה בעיר, למקרר, אני רוצה שהוא יוכל לעבור במסלול הירוק עד למקרר, דרך ה-firewall של המכללה, בלי שאני צריך ללכת לבחור שאחראי בסיסטם, ב-helpdesk, באדמיניסטרטור, ולהגיד לו, שומע, אם זה ממגה בעיר, תן לזה להיכנס, התקנתי פה אפליקציה, זה בסדר, תאשר למידע ממגה בעיר, מה-IP כזה וכזה. אני לא רוצה, אני רוצה שזה יהיה הרבה יותר פשוט. אני רוצה שהמידע יוכל פשוט לעבור במסלול הירוק של ה-firewall בקלות. ולכן, אם אני אבחר לייצג את כל המידע בצורה טקסטואלית, כולל את המספרים שיכולתי לחסוך ולייצג בצורה בינארית, אז יהיה לי הרבה יותר פשוט בעניין הזה, ואני אהיה firewall friendly, וגם יהיה לי הרבה פחות סיכון בעניין הזה, שיעבדו עליי מזיקים וכן הלאה. אז שני חסרונות, למידע טקסטואלי, בזבזני במיקום וב-CPU, כלומר פחות יעיל, ושני יתרונות, נוח יותר לעבוד איתו, והוא firewall friendly, כלומר גם בהקשר הזה זה יותר נוח. האם זה ברור? אם כן, יש, ראי זה שאלות, מענות, טענות. מעולה. שימו לב, מה קרה בעולם המחשבים בכלל, ובעולם האינטרנט בפרט, ב-30 שנה האחרונות. כשאני אומר 30 שנה, היום 2020, 30 שנה זה 1990, זה פחות או יותר בערך מהיום שהומצא האינטרנט. בהמשך גם נדבר על מתי הומצא האינטרנט וכן הלאה. זה גם קשור לשיחה שלנו. מה קרה ב-30 שנה האחרונות האלה, בהקשר הזה של עולם המחשבים ועולם האינטרנט, בהקשר של ארבעת היתרונות חסרונות האלה? אני אתחיל מהסוף. ב-30 השנה שעברו, מהרגע שהומצא האינטרנט ועד היום, שני החסרונות האלה, עם הזמן, הפכו להיות פחות ופחות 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 חשובים וקריטיים ומטרידים. לעומת זאת, שני היתרונות הפכו להיות יותר ויותר מהותיים, חשובים ורלוונטיים. או במילים אחרות, שוב אני מתחיל מהסוף ותכף אני אנמק. במילים אחרות,
ב-30 השנה מידע טקסטואלי הפך להיות יותר ויותר, בחירה טובה יותר, מאשר מידע בינארי. למה? כי החסרונות שלו הלכו ופחתו, והיתרונות שלו הלכו והפכו להיות יותר משמעותיים. למה? רוחב הפס ב-30 שנה האחרונות הולך וגדל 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 בטירוף. היום אתה יכול להעביר בשנייה באינטרנט מה שהעברת ביום לפני 30 שנה. אולי אפילו יותר, אני לא עשיתי את החישוב, אבל זה בפערים כאלה, כן? סדרי גודל. זאת אומרת, היום אני יותר לארג', פחות לחוץ לי, פחות דחוף לי, פחות קריטי לי, פחות מטריד אותי ומדאיג אותי נושא רוחב הפס. אני לא אומר שלא מטריד אותי, תמיד מעניין אותנו להיות יותר חסכוניים באופן עקרוני, אבל זה הרבה פחות מטריד אותי מפעם, וזה כל השנים פחות ופחות מטריד אותי, כי הטכנולוגיית רוחב פס מאפשרת לי יותר, ואני יותר לארג'. בכלל, תמיד שיש לך יותר משאבים, אתה פחות מוטרד מלהיות חסכן, נכון? מי שיש לו 10 מיליארד דולר, אז לא מעניין אותו, הוא פזרן, הוא לא חסכן, לא מעניין אותו לחסוך, מעניין אותו שיהיה לו נוח. ככל שיש לך יותר משאבים, ככה יותר חשוב לך נוחות, ופחות חשוב לך להיות חסכוני. זאת אומרת, נוחות על חשבון חיסכון. כנ"ל לגבי CPU, מה קרה ב-30 שנה האחרונות? המעבדים הפכו להיות יותר ויותר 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 חזקים, כלומר נושא הביצועים פחות ופחות ופחות מטריד אותנו. אני לא אומר שלא מטריד אותנו, אני אומר פחות ופחות ופחות מטריד אותנו. כלומר, עם השנים, חסרונות מידע הטקסטואלי פשוט הפכו להיות פחות דרמטיים, כי יש לי יותר משאבים. הפכתי להיות יותר עשיר, ולכן פחות מעניין אותי להיות חסכוני. לעומת זאת, מהצד השני, האפליקציות שאנחנו מפתחים ב-30 שנה האחרונות הפכו להיות יותר ויותר ויותר מורכבות, יותר ויותר מסובכות. כלומר, יש יותר חשיבות שהנתונים יהיו יותר נוחים לתוכניתן, שיהיה לו יותר נוח לדבג. אם פעם, לפני 20-30 שנה, כתבת אפליקציה מאוד פשוטה ולא היה הרבה מה לדבג בה, היום כל ילד בכיתה ט' כותב אפליקציה שהיא הרבה יותר מורכבת מאשר אפליקציה שפרופסור כתב לפני 25 שנה. ולכן היום יש יותר נתונים, יותר מורכבות, ולכן יותר חשוב לי הנוחות, מה שנקרא readability, maintainability, כל הדברים שדיברנו עליהם בקורס. זה תמיד חשוב, ככל שהאפליקציה יותר מורכבת, ככה זה יותר חשוב. ולכן ב-30 שנה האחרונות, החשיבות של הדבר הזה רק הלכה וגברה. מה לגבי הדבר הזה? כל הסיפור של וירוסים, התקפות, סייבר, הבטחת מידע, התגוננות בפני מזיקים וכן הלאה, זה הופך להיות נושא יותר ויותר ויותר רלוונטי עם הזמן. הוא היה פחות רלוונטי לפני 25 שנה, שרק המציאו את האינטרנט ומי בכלל השתמש, והיום הרבה יותר רלוונטי שכל דבר משתמש באינטרנט, מכוניות נוסעות עם האינטרנט, מטוסים, בנקים, בחברות ביטוח, הכל עובד, ולכן הנושא של ההתגוננות מפני מזיקים הופך להיות יותר ויותר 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 חשוב, ולכן היתרון הזה של מידע טקסטואלי על פני מידע בינארי, הופך להיות יותר ויותר דרמטי, מאשר לפני 25 שנה שבכלל לא היו וירוסים, כמעט בכלל, אם בכלל, לפני 25 שנה. שורה התחתונה. עם השנים, ובוודאי היום לעומת לפני 30 שנה, וכל הזמן יותר ויותר, מידע טקסטואלי הופך להיות הפורמט העדיף על פני מידע בינארי, כלומר החסרונות שלו פחות חשובים לנו, והיתרונות שלו יותר חשובים לנו, אנחנו יותר עשירים ויותר חשוב לנו שיהיה לנו נוח ופרנדלי וכן הלאה. וזה בין היתר מוביל לסיטואציה שבה כיום, ואגב ממש לא רק כיום, כבר יותר מ-15 שנה, אני סתם אזרוק מספר, זה לא מספר מלומד, אבל ככה בהערכה גסה מאוד, מהמותן אני שולף, 98% מכל המידע שעובר באינטרנט כיום, דמיינו איזה מידע, מכל המידע שעובר כיום באינטרנט, הוא בפורמט טקסטואלי, ולא בפורמט בינארי. עכשיו, יכול להיות שזה 80, ולא 98%, יכול להיות שזה 90, באמת לא בדקתי, אין לי מושג, וזה לא באמת מעניין אותי כנתון מדויק, אבל סדר הגודל הוא כזה, ולדעתי אני גם יותר קרוב, זה גם יותר קרוב ל-98 מאשר ל-80, אבל זה לא באמת חשוב כמה בדיוק, אלא רוב רובו המכריע של המידע שעובר כיום באינטרנט הוא מידע טקסטואלי, וזו אמירה מאוד מאוד מעניינת, זה נתון מאוד מעניין, למה? כי בעצם מה אני אומר? אני אומר שאם נניח כל העוסקים במלאכה, כל עולם ההייטק, יחליטו שבמקום להשתמש במידע טקסטואלי
בפורמט טקסטואלי ישתמשו בפורמט בינארי, האינטרנט יהיה פי 2, פי 3, פי 4, פי 5 יותר מהיר, ביום אחד. לא צריך לשנות מודמים, טכנולוגיות, אנטנות, כלום. רק להחליט שמקום מעבירים מידע טקסטואלי, מעבירים מידע בינארי, שהוא הרבה יותר חסכוני, יש הרבה יותר רוחב פס, והכל עובר יותר מהר להעביר פאי בפורמט בינארי, פי 5 יותר מהר להעביר אותו מאשר בפורמט טקסטואלי, זה ייקח דקה במקום 5 דקות. ולא עושים את זה. למה לא עושים את זה? למה לא הופכים את האינטרנט לפי 2, פי 3, פי 4, פי 5, דמיינו את המספרים, יותר מהיר, בהחלטה של רגע, בלי אפילו תשתית טכנולוגית, רק החלטה של פורמט. למה לא הופכים את האינטרנט יותר מהיר? התשובה, כי זה לא מה שמטריד אותנו, או זה בוודאי מטריד אותנו, אנחנו רוצים אינטרנט יותר מהיר, אבל זה פחות חשוב לנו מאשר שני היתרונות האלה. אנחנו מוכנים לשלם ברוחב פס, מוכנים לשלם באיטיות, כדי להשיג את שני היתרונות האלה. ולראיה, רוב רובו של המידע, אנחנו בצורה טקסטואלית, וזאת הסיבה. אלה שתי הסיבות. ותראו איך זה מתכתב עם מה שאמרנו כל הקורס. ביצועים זה הדבר האחרון שמעניין אותנו. זה לא מעניין אותנו, אבל זה אחרון. זה יותר מעניין אותנו, זה יותר מעניין אותנו, ועוד מגוון דברים שדיברנו עליהם בקורס, יותר מעניינים אותנו לעומת ביצועים. ולכן, בפרט כשאני יותר עשיר, ככל שאני יותר עשיר, חסכנות פחות מעניינת אותי, ואלה יותר מעניינים אותי. כל מה שאמרנו בקורס בהקשר הזה, ממש מתכנס לתוך מה שאמרתי הרגע, בצורה מאוד דרמטית. כל האינטרנט עובד לפי הכלל הזה, שכנראה לא קיבלתם לגמרי בהבנה בהתחלה של הקורס, אני מקווה שלקראת סוף הקורס, כן? ועכשיו אנחנו רואים את זה בצורה דרמטית. אז זה היה חשוב לי לעשות סדר בעניין הזה, שורה תחתונה, הפורמט שלנו יהיה פורמט טקסטואלי, כלומר אנחנו נשתמש באסקי או ביוניקוד, ולא נפרמט אותו בינארי, והסברתי הרגע למה, ולמה אנחנו נעשה את זה, ולמה כל האינטרנט עושה את זה, ברוב רובם של המקרים. האם עד כאן ברור? אם כן, יש שאלות, מענות, טענות בהרמת יד. אין שאלות. אוקיי. עכשיו, אחרי שעשינו סדר בכל הדברים האלה, בואו נסכם. אני צריך לדעת להעביר ביטים באינטרנט, נניח שלמדתי טכנית איך עושים את זה ואני עושה את זה. אני צריך להמציא שפה, הנה הבנתי מה זה אומר, והחלטתי שהיא פורמט טקסטואלית, ואני צריך להמציא פרוטוקול, חוקיות שיחה בין שני הצדדים האלה, ולממש אותו בשני הצדדים. אמרתי את זה, חפרתי על זה, זה היה סיכום, שלושת הדברים שאני צריך לדעת לעשות. זה הסיכום. האם עד כאן ברור? אם כן, יש הרמת יד לשאלות, מענות, טענות. אז כאמור, לפני ההפסקה שעשינו, בעצם הגענו למסקנה שיש שלושה דברים שאנחנו צריכים לדעת לעשות ולממש, כדי להצליח במשימה. אחד, לדעת להעביר ביטים ממחשב למחשב, נניח אנחנו יודעים לעשות את זה, זה עניין טכני מאוד מאוד ממוקד. שתיים, להחליט על שפה שהיא זאת שבעזרתה נייצג את הנתונים, ושלוש, להחליט על פרוטוקול תקשורת בין האפליקציות, ולממש כמובן, לממש את השפה, כלומר את הפירמוט שלה, את הפרסינג שלה, ולממש את הפרוטוקול, את החוקיות בשני הצדדים. לפני שאני ניגש למשימה של לממש את שלושת הדברים האלה, אני נזכר באיש יקר, ששמו הוא טים ברנרס-לי. קודם כל ירים את היד, או ילחץ יס, מי ששמע על אדם בשם טים ברנרס-לי. שילחץ יס, מי שמע על טים ברנרס-לי. בלי לחפש עכשיו בגוגל,
תכף נגיד מי זה, אבל מי שמע? מי שמע על טים ברנרס-לי? אגב, סר טים ברנרס-לי, הוא קיבל תואר סר ממלכת אנגליה. לא שמעתם עליו. חמור מאוד. אגב, לסטודנט במדעי המחשב, לא לשמוע, לא לדעת על מי מדובר, לא לדעת מי זה טים ברנרס-לי, זה כמו סטודנט לפיזיקה שלא יודע מי זה איינשטיין, או סטודנט להנדסת חשמל שלא יודע מי זה טסלה או אדיסון, וסטודנט למדעי התנהגות או פסיכולוגיה שלא יודע מי זה פרויד. רגע, יש פה עוד מאחרים, נכניס אותם פטנט הווייטינג רום. אז סטודנט למדעי המחשב אמור לדעת מי זה טים ברנרס-לי, אבל מצד שני לא מאוד מפתיע אותי שאתם לא יודעים. אז בואו נספר לכם ונסתום לכם את החור הזה בהשכלה. טים ברנרס-לי היה סטודנט למדעי המחשב ובהמשך דוקטורנט ובהמשך דוקטור למדעי המחשב באיזושהי אוניברסיטה בארצות הברית שאני לא זוכר את שמה, זה פחות חשוב, בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, והוא ב-1990 המציא המצאה. תכף נגיד גם איך קוראים להמצאה הזאת, אבל הוא המציא המצאה שמשתמשת באינטרנט, כלומר איזושהי אפליקטיביות, איזושהי שימושיות לאינטרנט. הוא לא זה שהמציא את האינטרנט, אגב, האינטרנט הומצא באמצע שנות ה-80 על ידי שיתוף פעולה בין אוניברסיטאות בארצות הברית וצבא ארצות הברית, ואולי גם בואו רגע נסביר מה זה האינטרנט, בואו רגע נעשה סדר. מה זה, כשאומרים אינטרנט, מה זה האינטרנט? האינטרנט זה אוסף של פרוטוקולים ותוכנות שמממשות את הפרוטוקולים האלה, שמאפשרות ומאפשרים הפרוטוקולים והתוכנות להעביר נתונים, מידע, הודעות, ממחשב אחד למחשב אחר, למרות ששני המחשבים האלה לא מחוברים בכבל. מה הכוונה? אם מחשב א' ומחשב ב' מחוברים בכבל, רשת, להעביר ביניהם מידע זה עניין טכני, וזה לא האינטרנט, זה הומצא לפני האינטרנט. אז העברת נתונים בין שני מחשבים, זה היה לפני האינטרנט. עכשיו נניח שיש לי מחשב א', מחשב ב' ומחשב ג'. א' מחובר לב', ב' מחובר לג'. היכולת להעביר מידע בין א' לג', למרות שא' וג' לא מחוברים בכבל, זה די טריוויאלי, כי פשוט מבקשים מב' למסור לג'. אבל דמיינו עכשיו רשת שלמה של מחשבים, שחלק מהם מחובר לחלק מהם, כלומר א' מחובר לב' וג', ג' מחובר לד' וה', ד' מחובר לו', ז' וכן הלאה וכן הלאה, ויש בעצם גרף או עץ, או יש שם מעגלים, אז זה לא עץ, אז גרף. בעצם רשת של מחשבים שחלקם מחוברים לחלקם, ובעצם מבחינה רשתית כולם מחוברים לכולם, אבל לא באופן ישיר. עכשיו אם א' רוצה למסור הודעה למחשב ו', א' לא מחובר לו' בכבל, א' מחובר לב' וג', ג' מחובר לד' וה', ד' מחובר לו' וז', אז דרך הצמתים האלה בין א' לו', צריך בעצם שכולם ישתפו פעולה כדי למסור את ההודעה שא' מסר לב' וב' מסר לד' וד' מסר לו'. כלומר, האינטרנט זה היכולת לשלוח הודעה, להעביר נתונים ממחשב אחד למחשב אחר, דרך רשת מחשבים, גם כשהמחשב האחד והמחשב האחר לא מחוברים ביניהם, הם לא שכנים ברשת, באמצעות צמתי משנה. עכשיו, כדי לעשות את זה, בכל אחד מצמתי המשנה צריך להריץ תוכנה שיודעת להיות תחנת ניתוב. כלומר, שתוכנה שיודעת לקבל הודעה מהשכן, להבין שההודעה לא ממוענת למחשב הזה, לקרוא על הכתובת יעד של ההודעה, לאיזה מחשב זה מיועד, ולדעת לאיזה מהשכנים למסור את ההודעה כדי שיעביר הלאה. כי אם יש לי 3 שכנים,
אבל שכן א' בכלל לא חלק מהמסלול ליעד, אז אני לא צריך למסור לו. אני צריך לזהות מי מבין השכנים שלי הוא חלק מהמסלול ליעד. כלומר, צריך לזהות מסלול, צריך לזהות שכן בתוך מסלול, יש פה אלגוריתמים, יש פה פרוטוקולים, יש פה משהו לממש, וזה צריך להיות ממומש בכל אחד מהצמדים. ואם בכל אחד מהצמדים האלה ממומש האלגוריתם ניתוב הזה, והפרוטוקול הזה, והפורמט של ההודעה, ואיפה כתובה הכתובת, ואיפה כתוב היעד, וכן הלאה, אז אפשר יהיה לשלוח הודעה מאלף בתל אביב, לבית בסן פרנסיסקו, למרות שהם לא מחוברים בכבל, אז תל אביב יעביר ללבנון, ולבנון יעביר לטורקיה, וטורקיה יעביר וכן הלאה וכן הלאה, ואם יש גם מתחת לים כבלים, אז בסוף זה יגיע ליעד, דרך צמתי המשנה. וההמצאה שהרגע תיארתי, זה האינטרנט. ויש פרוטוקולים שמממשים את זה, ותוכנות שמממשות את הפרוטוקולים האלה. TCP, UDP, IP וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז להלן האינטרנט. אבל לא בשביל זה התכנסנו, וזה לא מה שחידשנו, וזה לא מה שטים ברנרס-לי המציא. טים ברנרס-לי, עכשיו האינטרנט הומצא באמצע שנות ה-80. טים ברנרס-לי היה סטודנט תואר שני, דוקטורנט, דוקטור, תחילת שנות ה-90. ב-1990 הוא החליט להמציא המצאה שמשתמשת ברשת האינטרנט. ההמצאה שהוא החליט להמציא, זה בעצם היכולת לממש בעזרת האינטרנט אנציקלופדיה מבוזרת. מה זאת אומרת אנציקלופדיה מבוזרת? מה זה אנציקלופדיה? אנציקלופדיה זה מאגר מידע על תיאורטית כל מה שקיים בעולם, במרכאות. כלומר, אם אני רוצה לדעת מה זה חלבון, או אם אני רוצה לדעת מה זה מטוס, או אם אני רוצה לדעת מה זה נפט, איפה אני מוצא את המידע הזה, אז היום מי שנולד ב-20 שנה, 30 שנה האחרונות, אומר, כנס לגוגל ותבדוק מה זה חלבון. אבל פעם לא היה גוגל, בקושי היה אינטרנט, בקושי היו אפילו אתרים באינטרנט, אז איפה אז קיבלת מידע? ספרים, ספציפית, אנציקלופדיה, שבה הוגד כל המידע, תיאורטית כל המידע שקיים בעולם בנושאים כאלה ואחרים, כמובן לא כל המידע, אבל מישהו שכתב, על פי אגב כרכים, כן, על פי ערכים, סודר לפי א' ב', ואז היה לך בבית בשנות ה-80, ה-90, היה לך מדף, אם היית בבית מלומד, עם הספרים האלה של האנציקלופדיה, והקרח של א' עד ד', והקרח של ו' עד ח' וכן הלאה וכן הלאה, ואז בקרח של ו' עד ח' היית מוצא חלבון, ואז היית קורא מה זה חלבון באנציקלופדיה. אז זה אנציקלופדיה בספרים. בעידן הממוחשב מישהו החליט לקחת את כל האנציקלופדיה הזאת ולהקליד אותה במעבד תמלילים, וורד לצורך העניין, ולהוציא דיסק, מה שנקרא CD-ROM או DVD או לא משנה מה, ועכשיו אתה הולך לחנות וקונה את האנציקלופדיה לא בספרים אלא בדיסק. אני מדבר איתכם לפני האינטרנט, אלא בעולם הממוחשב. אז יש לך עכשיו בדיסק את כל האנציקלופדיה. אממה, אם נניח עכשיו כל האנציקלופדיה יושבת על CD-ROM או על DVD, ועכשיו ה-CD-ROM הזה נמצא נניח בספרייה של מדעי המחשב באיזושהי אוניברסיטה. אתה בתור סטודנט לא קנית את ה-CD-ROM הזה, אתה רוצה לדעת מה זה חלבון, אז אתה הולך למחשב בספרייה, ויש שם את ה-CD-ROM, או זה יושב על הארדיסק, ואתה קורא מה זה חלבון. אבל הדבר הזה הוא לא אקסטנסיבילי, כי אם מחר נניח נולד מושג חדש, והרי נולדים מושגים חדשים כל הזמן, למשל בלוטות', מה זה בלוטות'? למשל וי-פיי, מה זה וי-פיי? זה מושגים שלא היו קיימים לפני 30 שנה. אז אתה רוצה לדעת מה זה המושג הזה, למשל מה זה אייפון, כן? אז איפה תקרא? הרי ה-CD-ROM הזה הוא צרוב, אז מה טים ברנרס-לי החליט להמציא? הוא אמר, בוא נמציא אנציקלופדיה מבוזרת. מה הכוונה אנציקלופדיה מבוזרת? בכל מחשב, או במחשבים מסוימים, לא בכל המחשבים, אבל במחשבים מסוימים, בכל אחד מהם, יהיה חלק מהמידע. כמו כרכים, חלק מהמידע במחשב הזה, חלק מהמידע במחשב ההוא, ובעצם לפזר
את המידע האנציקלופדי הזה ברחבי האינטרנט, בכל אחד מהמחשבים. אבל כשאתה מתיישב מול מחשב, מול אחד המחשבים האלה, תוכל לקבל את כל המידע במחשב שבו אתה נמצא, למרות שלא כל המידע נמצא במחשב שבו אתה נמצא. חלק מהמידע נמצא במחשב שאתה נמצא, אבל חלק מהמידע במחשבים אחרים. לצורך כך, א', הוא היה צריך, עכשיו, המשימה הזאת של טים ברנרס-לי, בעצם מה היא כוללת? היא כוללת כמו את המשימה שלנו. היכולת להעביר נתונים בין מחשב אחד למחשב אחר, במקרה הזה נתונים, למשל, לגבי מה זה חלבון. 2, להמציא שפה. 3, פרוטוקול תקשורת, בדיוק כמו שלנו. מה ההבדל בין מקרר שרוצה נתונים אודות סוגי חלב, ממגה בעיר, לבין מחשב שרוצה מהמחשב האחר נתונים אודות מה זה חלבון. אותו דבר, זה אותו סוג של משימה. אז זה מה שטים ברנרס-לי רצה לממש, והוא אכן ידע איך להעביר נתונים באינטרנט, אז את המשימה הראשונה הוא עשה, אבל הוא היה צריך להמציא שפה, ואחר כך היה צריך להמציא פרוטוקול. כדי, שפה ופרוטוקול של מה? של שני מחשבים שרוצים להעביר ביניהם מידע. למה שני מחשבים רוצים להעביר מידע? כי אם אני עכשיו יושב מול מחשב וקורא על חתול, אני רוצה לדעת מה זה חתול, ואז כתוב לי שחתול צורך 80 גרם חלבון ביום. כמובן שלא, הוא צורך הרבה פחות, אבל סתם דוגמה. ואז אני רוצה לדעת מה זה חלבון, אבל חלבון זה לא מידע שיש במחשב שלי, ואני צריך להעביר אותו ממחשב אחר. אז במקום שאני אלך למחשב פיזית האחר, אני מבקש מהמחשב הזה לפנות דרך האינטרנט למחשב אחר ולבקש ממנו מידע. שזה כבר אפליקטיביות אינטרנטית. אז טים ברנרס-לי חשב על הרעיון הזה. אגב, אתם מכירים את זה היום בתור ויקיפדיה. ויקיפדיה זה לא מה שטים ברנרס-לי חשב עליו, זה שכלול. ויקיפדיה זה אנציקלופדיה מבוזרת אינטרנטית, שהקוראים גם תורמים לה. כלומר, זה לא שמישהו כתב אותה ואתה קורא, אלא אתה גם יכול לכתוב בעצמך ולהוסיף מידע ולערוך את המידע, זה בעצם אנציקלופדיה שנכתבת על ידי המשתמשים. זה הרעיון של ויקיפדיה, זה לא הרעיון של טים ברנרס-לי, אם חשבתם, לא. טים ברנרס-לי אמר רק את היכולת לבזר את הדבר הזה. אוקיי, לצורך כך, אגב, הוא גם החליט שהמידע הזה, שאתה בתור משתמש תקבל, לא יהיה מידע טקסטואלי פשוט, כמו למשל, מידע טקסטואלי פשוט, אם נפתח עכשיו רגע נוטפד, אז הוא יהיה מידע מהסגנון הזה, כן? חלבון, נקודותיים, בלה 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 בלה. זה מידע טקסטואלי. לא, טים ברנרס-לי רצה שהמידע הזה על חלבון יוכל לשלב בו תמונות, מה שאי אפשר בנוטפד, לשלב בו צבעים, כלומר שזה יהיה נניח באדום, וזה יהיה בכחול, מה שאי אפשר בנוטפד, שאפשר יהיה נניח חלק לעשות בבולד, חלק עם אנדרליין, מה שנקרא מסמך מסוגנן, שאפשר לשלב בו טבלאות, ואפשר לשלב בו גדלים של פונטים ופונטים שונים וכן הלאה וכן הלאה, מסמך מסוגנן. בדומה למה שאנחנו מכירים בוורד, אפשר לעשות את זה בוורד, אז לא היה וורד. בדומה למה שאנחנו מכירים ב-PDF, אז לא היה PDF. אנחנו מדברים על 1990, לא היה וורד, לא היה PDF, לא היה Windows, בסדר? אנטיקה. בדומה למה שאנחנו מכירים היום מאתרי אינטרנט, גם שם יש מידע מסוגנן. אז הוא אמר, אני רוצה שהמסמך יהיה מסמך מסוגנן. לצורך כך, אני צריך להמציא שפה שמייצגת מסמך מסוגנן. מישהו כבר יודע איזו שפה טים ברנרס-לי המציא? תכתבו לי בצ'אט. אולי חלק גם בדקו בגוגל, אבל אולי חלק הבינו על מה מדובר. אז שימו לב, עוז כתב HTTP, עידן כתב XML, רגע, תעצרו, עידן כתב XML, ושחר כתב HTML. זה שלושת התשובות הראשונות שקיבלתי, אחר כך כתבו עוד הרבה תשובות אחרות, חלק כתבו XML, חלק כתבו HTML, XML. עוז כתב HTTP. HTTP זה לא שם של שפה. HTTP זה שם של פרוטוקול, שים לב ל-P בסוף. כל מה שנגמר עם P זה פרוטוקול, כמו TCP, Transfer Control Protocol, IP, Internet Protocol, VoIP, VoIP, Voice over Internet Protocol. אז כל מה שנגמר ב-P, פרוטוקול, כן? FTP, File Transfer Protocol. אז אם משהו עם P זה לא שפה, זה פרוטוקול. אחר כך נדבר על HTTP. לגבי XML, XML זו שפה שהומצאה אחרי HTML, נדון גם עליה. טים ברנרס-לי המציא את HTML. אז בואו רגע נכיר את טים ברנרס-לי, אז זה סר טים ברנרס-לי, והגיע הזמן שתכירו אותו, בגלל שתכף תדעו מה עוד הוא המציא. הוא המציא לא רק את HTML, תכף נבין גם מה עוד הוא המציא, נשמור את זה רגע במתח. אז להלן דוגמה לטקסט
מפורמט בשפה שטים ברנרס-לי המציא, שנקראת HTML, שפת תגיות, Markup Language, לייצוג טקסט עשיר, הייפר-טקסט. מה זה הייפר-טקסט? כאילו סופר-טקסט, כאילו טקסט מגניב, טקסט מסוגנן, הייפר-טקסט. אגב, הסיבה גם שהוא הייפר, זה שלא רק שאפשר לשלב בו תמונות וצבעים ופונטים וכן הלאה, אלא אפשר בעצם לשלב בו גם קישורים, לינקים. מה זה אומר? זה אומר שבתוך הטקסט אפשר לכתוב את המילה, למשל, חתולים, צורכים, צורכים זה עם כף, או עם חטא, 80 גרם חלבון, ואת המילה חלבון, מה יהיה איתי היום? יש לי מקלדת חדשה, אני לא רגיל אליה. אז המילה חלבון, אני רוצה שהיא תהיה קישור למסמך שבו מסבירים לנו מה זה חלבון. וככה מסמך אחד קשור למסמך אחר, זה חלק מההמצאה שלו, אנציקלופדיה מבוזרת שגם מקושרת בינה לבין עצמה, ואפשר לקשר בין כרכים ובין ערכים. יותר מזה, מה זה אומר שחלבון זה קישור למסמך אחר? זה אומר שהאפליקטיביות של מה שטים ברנרס-לי המציא, זה שאם אתה רוצה לקרוא על חלבון, אתה לוחץ על המילה חלבון, וזה גורם למחשב שאתה נמצא בו עכשיו, לפנות למחשב באינטרנט שבו נמצא המידע אודות חלבון, לבקש ממנו את המידע אודות חלבון, לקבל אותו ולהציג לך. להלן קישורים, ולהלן הייפר-טקסט, זה מין טקסט היפר-אקטיבי שמקפיץ אותך ממקום למקום למקום למקום. בואו רגע ניתן דוגמה לדבר הזה שמופיע כרגע בשקף, כי טים ברנרס-לי לא המציא רק את השפה שבה אתה מייצג טקסט שיש לו כותרות, ויש לו פונטים בצבע אדום, וסוג מסוים של פונט, וחלק מהטקסט הוא בכלל קישור, למשל המילה here, עטופה על ידי תגית A, שבה אנחנו מגדירים שאם לוחצים על here, אז פונים למחשב שנקרא google.com, ומביאים לנו את המסמך, וכן הלאה וכן הלאה, ולשלב תמונות. לא רק זה, זה לא הדבר היחידי שהוא המציא, הוא המציא גם אפליקציה, שיודעת לקרוא את השפה הזאת, לעשות לה פרסינג, להבין אותה, ולהציג לך דף עם מידע מסוגנן, בהינתן השפה הזאת, מה שנקרא דפדפן. אז היום אנחנו מכירים את כרום, ואת אינטרנט אקספלורר, ואת פיירפוקס, וכן הלאה. הדפדפן של טים ברנרס-לי היה קרוי נטסקייפ, אחר כך הומצאו עוד דפדפנים, כמו למשל אלה שדיברתי עליהם. ומה זה בעצם דפדפן? אם נסתכל רגע על הטקסט הזה בנוטפד, והכינותי מראש, אז תנו לי רגע לפתוח את זה. בואו נפתח נוטפד, וניתן את הדוגמה הזאת בנוטפד. אז הנה הדוגמה שמוצגת בשקף, אבל בנוטפד. אז אם אני משתמש באפליקציה, זאת אפליקציה שלא טים ברנרס-לי המציא, משתמש בה באפליקציית נוטפד, ואני רוצה לראות את הטקסט הזה שנמצא פה בקובץ הזה שנקרא דוגמה.html, אני בעצם פותח את דוגמה.html בנוטפד, אז אני רואה טקסט פשוט. לעומת זאת, אם אני פותח את הקובץ הזה באפליקציה מהסוג שטים ברנרס-לי המציא, כלומר דפדפן, כלומר בואו נפתח רגע כרום, וניקח את המסמך הזה לכרום, ואז בכרום, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים בעצם את הדבר הזה, בעצם הטקסט הזה, אז my site title הופך להיות הטייטל פה בטאב של הכרום, ופה כתוב click here for Google בצבע ירוק, בשקף פה זה בצבע אדום. בואו נשנה אגב את זה לאדום, רד, נשמור, save, ונרפרש בבראוזר, ונקבל את הטקסט הזה בצבע אדום, בפונט פמילי אריאל, והמילה here היא קישור ל-google.com, אם אני לוחץ עליה, אז יבקש מהבראוזר, שמממש את הפרוטוקול של טים ברנרס-לי, יבקש מגוגל את המסמך בית שלו, את הדף הבית שלו, את ההום פייג' HTML שלו, ויציג לנו. ויש גם פה תמונה, אם למשל כרגע הרוחב שלה הוא 200, ואני אשנה את הרוחב שלה לנניח 120, אז אני מרפרש והתמונה תהיה ברוחב 120. רוצה לומר, טים ברנרס-לי המציא את השפה, והמציא את הדפדפן, כלומר את התוכנה, שיודעת לפרש את השפה הזאת ולהראות לנו את המסמך כמסמך מסוגנן. זאת המצאה שלו. לא באנו פה כדי ללמוד HTML, תכף נבין למה אנחנו מזכירים את טים ברנרס-לי, ואגב, אני יודע שחלקכם הנכבד, לא בהכרח כולכם, מכיר HTML. אגב, מי מעולם לא ראה HTML, שילחץ yes. זו פעם ראשונה שהוא רואה טקסט ב-HTML.
שילחץ yes. אוקיי, ואגב, חלקכם גם למדתם את זה בקורסים כאלה ואחרים במהלך התואר מטבע הדברים, חלק קורסי חובה, חלק קורסי בחירה, לא כזה משנה. אוקיי, לא חידשנו בזה, אבל מעניין שאף אחד מכם לא ידע מי זה טים ברנרס-לי. חמור מאוד. כלומר, אם אתה מלמד מישהו מה זה HTML ואתה לא מספר על טים ברנרס-לי, לא מתאים, לא מכובד. כך או כך עכשיו אתם יודעים איזה טים ברנרס-לי, סר טים ברנרס-לי, אבל טים ברנרס-לי המציא עוד משהו. הרי כשעכשיו אני לוחץ כאן על here, הדפדפן שטים ברנרס-לי המציא, פונה לגוגל ומבקש ממנו את המסמך, את המסמך בית של גוגל, במקרה הזה. זאת אומרת, יש ביניהם תקשורת, וטים ברנרס-לי המציא את הפרוטוקול תקשורת ביניהם. תכתבו לי בצ'אט איך קוראים הפרוטוקול שטים ברנרס-לי המציא, שדפדפנים משתמשים בו כדי להעביר ביניהם דפי HTML. לפרוטוקול קוראים HTTP, נכון? מישהו פה כתב לי www, מישהו פה כתב לי UDP. אוקיי, התשובה הנכונה היא HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Hypertext Transfer Protocol. פרוטוקול להעברת Hypertext. Hypertext Transfer Protocol. פרוטוקול להעברת Hypertext. אגב, אני מזכיר שוב, טים ברנרס-לי היה בעצם באותה סיטואציה כמו שלנו, בתחילת השיעור הזה, שהייתה לו משימה של תקשורת בין שני מחשבים, הוא היה צריך להמציא שפה, הנה הוא המציא, היה צריך להמציא פורמטרים ופרסרים שמבינים את השפה, הנה הוא המציא, דפדפן, והוא היה צריך להמציא פרוטוקול. אז בואו נכיר את פרוטוקול HTTP, ושוב, זה לא שיעור על HTTP, ולכן בזריזות ורק את הבסיס, יש לזה סיבה. אנחנו נרצה אחר כך להשתמש בו. אז פרוטוקול HTTP אומר את הדבר הבא, נניח שמחשב אחד רוצה לפנות למחשב 2 ולבקש ממנו דף שנקרא stockprices.html. stock prices זה מחירי מניות, נניח שיש מחשב שיש בו מידע אודות מחירי מניות, ולמידע הזה קוראים stockprices.html. אז מה המחשב אחד צריך לשלוח למחשב 2 כדי שמחשב 2 ייתן לו את המידע הזה? אז ההודעה בנויה משלושה חלקים. חלק ראשון, 3 אותיות, get, אותיות גדולות. רווח. החלק השני זה הקובץ והנתיב, המסלול הקובץ, שאני רוצה לקבל. עכשיו נשאלת השאלה, מאיפה הנתיב הזה מתחיל? כי כמו שאתם רואים, זה לא C נקודותיים, D נקודותיים, F נקודותיים. הוא מתחיל ממה שנקרא תיקיית השורש של המידע הזמין הפומבי של מחשב היעד. כלומר, אם אני פונה למחשב היעד, במקרה הזה נניח stockexpert.com, שזה השם באינטרנט של מחשב שאליו אני פונה, במחשב הזה יש כל מיני תיקיות, ויש כל מיני דרייבים, דרייב C, דרייב D וכן הלאה, אבל המחשב הזה הגדיר לעצמו שיש לו תיקייה מסוימת, נניח C.2\my public data folder, והוא הגדיר לעצמו שזאת תיקיית השורש. אני בעצם אומר למחשב, תן לי בתיקיית השורש, שזה הדבר הזה, מתוך תיקיית המשנה שיש בתיקיית השורש, טריידינג, תן לי את הקובץ הזה. אני לא יודע מהי תיקיית השורש של המחשב שאני פונה אליו, אבל אני יודע מה המסלול מתיקיית השורש לקובץ שאותו אני רוצה, וזה מה שאני נותן כאן. זה בעצם relative path, מסלול יחסי מתיקיית השורש לקובץ שאני רוצה. והחלק האחרון, רווח, כן, זה 3 חלקים מופרדים ברווח, HTTP אותיות גדולות, /1.1. מה זה אומר? זה אומר, אני פונה אליך, מחשב יקר, ואני רוצה לדבר איתך ב-HTTP מגרסה 1.1. ולמה טים ברנרס-לי עשה את זה? כדי שאם בעתיד יצאו גרסאות נוספות של הפרוטוקול, 2, 3, whatever, אז אני אוכל לתאר את זה כבר בהודעה הראשונה, ואז המחשב שמקבל את ההודעה כבר יודע באיזה פרוטוקול אנחנו מדברים, כי יכול להיות שהגרסה שלו תשתנה, אז יש פה תאום ציפיות לגבי הגרסה של הפרוטוקול. שימו לב, אגב, אנקדוטה מעניינת, עד היום, עברו 30 שנה, מ-1990 שטים ברנרס-לי המציא את HTTP, עד היום אנחנו משתמשים באותה גרסה, אותו פרוטוקול, הפרוטוקול לא השתנה, אנחנו עדיין ב-HTTP/1.1, יש גם HTTP 2 שחלקם משתמשים בו, אבל רוב האינטרנט משתמש ב-HTTP 30 שנה, הפרוטוקול הזה לא השתנה. גם HTML אגב, שעבר בערך 3 גרסאות, HTML הגרסה הראשונה, אחר כך היה HTML 2, והגרסה הבאה כבר HTML 5. HTML 5 זה גרסה של HTML שיצא בערך
סדר גודל, אל תפסו אותי בדיוק, לפני 8 שנים, סדר גודל. דמיינו, 22 שנה אותה גרסה של השפה. 30 שנה אותה גרסה של הפרוטוקול. מה זה אומר? זה אומר שהוא המציא משהו שמחזיק מים. ומחזיק מים 30 שנה בעולם טכנולוגי מתעדכן, משתנה בטירוף. מה היום מחזיק 30 שנה? C# עברה אגב כבר 8 גרסאות ב-20 שנה האחרונות. Java אין ספור גרסאות, C++ הרבה גרסאות, ובכלל, טכנולוגיה, .NET Framework גרסה 5 וכו' וכו'. HTTP אותה גרסה, זאת אומרת, האיש ידע מה הוא עושה, כבר אז, ותכף נראה שהוא ידע מה הוא עושה גם בהקשרים אחרים. אחרי השורה הראשונה, אתה יורד שורה, host נקודותיים רווח, ואת השם של המחשב שאליו אתה פונה. אגב, אפשר לרדת עוד שורה, ולהוסיף עוד הדרים, מה שנקרא, עוד אינפורמציה על הבקשה, זה נקרא request, אבל לא חייבים, וזה בעצם הבייסיק, זה בעצם בקשה בסיסית, אפשר לשלוח בקשה יותר משוכללת, יותר מורכבת, לא מעניין אותנו כרגע ללמוד את כל הפרוטוקול. כדי לסמן למחשב שאליו אתה פונה, שסיימת לדבר, זוכרים את השטרודל סימן קריאה, אצל טים ברנרס-לי, הסימן לסיימתי לדבר, זה שורה רווח, כלומר אם אתה פה יורד שורה, ואז יורד עוד שורה, כלומר יש פה backslash n, דאבל backslash n, מבחינת זה שהמחשב היעד, הוא מבין מזה שהפונה סיים לפנות, סיים לדבר, ועכשיו תורו לענות. אז בואו נראה איך נראה הרספונס. הרספונס מתחיל ב-HTTP/ והגרסה, כלומר פה אני בעצם מאשר לזה שפנה שאנחנו הולכים לדבר בפרוטוקול שהוא ביקש, מה שנקרא לחיצת יד, handshake, רווח, קוד תשובה, למשל 200 אומר, הכל טוב, הבקשה שלך אושרה ואתה עומד לקבל תשובה. לעומת זאת, 404 אומר, אין לי מושג מה אתה רוצה, ביקשת בקשה שאני לא מכיר, בקשה לא חוקית, ואתה לא הולך לקבל תשובה. ויש עוד כל מיני, למשל 304, 500, 510, 501, ואם אתם רוצים לכו לגוגל ותבקשו את הקודים של HTTP Response, תקבלו את כל הרשימה. למשל 500 אומר, השרת לא זמין. עכשיו, איך זה יכול להיות שהוא לא זמין אם הוא הרגע ענה לך? אז זה לא אומר שהשרת כבוי, זה אומר שהשרת עונה לך שהוא לא זמין אליך. כלומר, הוא כרגע עובר maintenance, הוא כרגע בהפסקה, הוא כרגע whatever. למה? הוא קיים, הוא רץ, אבל הוא לא זמין לשרת אותך. Service unavailable, זה 500. מה זה 304? אגב, דבר מעניין, not modified. כשאתה פונה למחשב לקבל מידע, אתה יכול גם להגיד לו מתי פעם אחרונה קיבלת ממנו את המידע הזה. ואז הוא בודק האם מהפעם האחרונה הזאת המידע הזה אצלו השתנה. ואם הוא לא השתנה, אז במקום לתת לך שוב פעם את אותו מידע שכבר יש אצלך, כי ביקשת פעם, הוא פשוט עונה לך not modified, 304, not modified. כלומר, אתה יודע שעכשיו המידע אצלך שכבר קיים מעודכן, וחסכנו המון תעבורה ברשת, במקום לתת עוד פעם את אותו מידע, פשוט קיבלנו תשובה של לא חל שום עדכון, מה שאצלך עדיין תקף. אז זה 304, ויש עוד הרבה קודים אחרים. עכשיו, קבלו דבר מעניין. אחרי הקוד של התשובה, 200, 404, 304 וכן הלאה, רווח, ואז ביטוי, כמו למשל אוקיי, או כמו למשל not found, או not modified, או service unavailable, ופה, כל סטודנט למדעי המחשב, השערות שלו צריכות לסמור. למה? כי תראו מה טים ברנרס-לי עושה פה. הוא עושה פה טעות, לכאורה, של מתחילים, של חובבנים, של סתומים, נקרא לזה, לכאורה. למה? כי הוא בעצם אומר, מי שעונה, כלומר המשיב, נותן קוד שיש לו משמעות ברורה, חד משמעית בפרוטוקול, שהמאזין אגב מכיר את הקוד. המחשב שמקבל 404, הוא יודע מה זה 404, זה חלק מהפרוטוקול, שני הצדדים מקבלים את הפרוטוקול. אתה פונה, אני עונה לך 404, אתה יודע מה זה 404. ובכל זאת, בהודעה שעוברת ברשת, ב-1990 שרוחב הפס שם היה רוחב פס מזעזע, קטן, צנוע, שכל מילה עוברת בדקה במקום באלפית שנייה, באופן בזבזני, כמידע כפול, הוא מוסיף על ה-404 הזה גם באנגלית את המשמעות של 404. ולא סתם, במה שנקרא בזבזנות מדהימה, במקום נניח NF, NM, SU, אוקיי, כלומר שתי אותיות שמסמלות מה זה 404,
שמי צריך אותן בכלל, כי כולם יודעים מה זה 404. אז הוא אפילו לא מסתפק בסימון חסכוני, כמו NF או NM או SU, אלא את כל הביטוי. אם אתה עכשיו בודק איזו הודעה חוזרת למחשב שלך, ותכף נראה את זה, כשביקשת משהו שלא עודכן, אז אתה תקבל 304 not modified, את כל המילה אתה תקבל דרך האינטרנט, תראו כמה characters מיותרים יש פה, שבכלל כל הדבר הזה לא הייתי צריך אותו, כי יש לי את ה-304. זאת אומרת, כבר עכשיו, עוד לפני שנראה את ההמשך, כבר עכשיו פרוטוקול סופר בזבזני. עכשיו תראו עוד כמה הוא בזבזני, למשל, בשורה הבאה, content type, נקודותיים, ואז הוא אומר לך גם איזה content אתה מקבל, אתה מקבל טקסט HTML, או שאתה מקבל XML, או שאתה מקבל CSS, או שאתה מקבל JPEG, או קובץ סאונד, או כל מיני דברים אחרים שאתה יכול לקבל, וגם מה הקרסט שלו, כלומר, באיזה קידוד הוא משתמש. שורה אחר כך, content length, שתכף נדבר עליו, שהוא אומר בעצם מה גודל הקונטנט שאתה הולך לקבל בכמות אותיות. מה אני בא אבל להסב את תשומת לבכם? שימו לב, לא קמצני חסכני, CT נקודותיים, CL נקודותיים, את כל הביטוי באנגלית צחה, content type, content length, תראו כמה הפרוטוקול הזה בזבזני. זה הפרוטוקול הבזבזני ביותר, אי פעם שמישהו אי פעם יצר, נוצר, חשב עליו, ובוודאי הבזבזני ביותר שמשתמשים בו. אין דבר יותר בזבזני מזה. וגם כל מי שהיה לידו של טים ברנרס-לי, כנראה הסתכל על הדבר הזה ואמר, מה הוא ישן לפני שהוא המציא את הפרוטוקול הזה? מה הוא לקח? איפה הוא היה אתמול בלילה לפני שהוא המציא את הדבר ההפוך על הפוך על הפוך מכל דבר שאנחנו לומדים במדעי המחשב, סופר בזבזני, כפילות מידע, מה הולך פה? אז לפני שאני רגע ממשיך, האם הנקודה הזאת ברורה? האם ברור שאפשר היה להמציא פרוטוקול הרבה יותר חסכוני, ושהפרוטוקול הזה הוא אובר סופר מגה בזבזני? האם זה ברור? אם כן, yes. שאלות מענות טענות בעניין הזה, בהרמת יד. אוקיי, זה ברור. עכשיו, זה הזמן לספר, שלא רק שזה לא הייתה טעות, וככל הנראה גם משהו מכוון, זה אני לא יודע, לא שאלתי אותו ולא הייתי שם. אני מקווה בשבילו שזה היה מכוון כך או כך, לא רק שזאת לא הייתה טעות, זאת הייתה החלטת חייו. ההחלטה להגדיר את הפרוטוקול בצורה כל כך בזבזנית, אבל מצד שני מאידך, כל כך פרנדלי, כל כך ברורה, כל כך רידבל, קריאה. כמה דיברנו בקורס על החשיבות של קריאות מול ביצועים. תראו in the face, תראו איזו דוגמה. בעולם האינטרנט של 1990, מחשבים איטיים, פשוטים, צנועים, רוחב פס של רק הומצא האינטרנט שעובר בו כמו בזמן צו. ובימים האלה האיש לקח החלטה שאומרת, אותי מעניינת הנוחות של התוכניתן, מעניינת הקריאות, שיהיה קל לעבוד עם הדבר הזה, עם ההמצאה שלי, שיהיה נוח, שיהיה פשוט, והוא העדיף את זה על פני ביצועים. הוא אמר, הרי בעצם מה הוא אמר? הוא אמר ככה, כשתוכניתן ירצה להשתמש בפרוטוקול שלי ולממש אותו ולדבג אותו ולהשתמש בו, ונניח שהוא ייתקל בהודעת ריספונס 200 או 404 או 304 בלי אוקיי, בלי קונט, אלא רק הקוד הזה. מה הוא יצטרך לעשות באותו רגע כדי להבין מה זה 304? הוא יצטרך ללכת לטבלה ולהסתכל, להגיד, 304 זה not modified, או לחילופין יצטרך לשנן אותה בעל פה, או לחילופין יצטרך לתלות אותה על הלוח שם במשרד שלו, ואז גם אם היו עושים קורסים, אז היית צריך להיבחן ולשנן את מה זה 304, ומה זה 500 ו-501 ו-510, ואגב, יכול להיות שמי שמלמד באוניברסיטה, או whatever, איפה, ב-HTTP, בוחן את הסטודנטים שלו בבוחן ששואל אותם 304, מה זה אומר? 510, מה זה אומר? שזה קשקוש, כי הרי טים ברנרס-לי מנע את כל הסיוט הזה מאיתנו, והוא אמר, אתה לא צריך לזכור, זה כתוב בהודעה, אין לך צורך לזכור. אז זה נחמד אולי לבחון על זה, אבל בפועל, אתה בתור תוכניתן קיבלת ז'אנגלר, קיבלת פינוק בהודעה עצמה. עכשיו, אותו דבר לגבי CT ו-CL. אם היה כתוב פה CT ו-CL, זה היה סיוט לעבוד עם הפרוטוקול הזה מבחינתנו כתוכניתנים. לעומת זאת,
כשכתוב פה content type ו-content length, זה שיא הפינוק, שיא הנוחות, אני לא צריך לזכור קיצורים, אני לא צריך CTT, CTL, CPT, CPSP, מי צריך את כל הסיוט הזה? אפרופו שמות ברורים, אפרופו רידביליות על פני ביצועים, כן, אם אני אמרתי לכם את זה בכל הקורס, תראו איזו דוגמה חיה מ-1990, ששם הביצועים היו עוד יותר קריטיים ממה שהם היום, מחשבים איטיים ורוחב פס נמוך, אז דמיינו היום, כלומר, מה בעצם הוא אומר כאן? נניח שיש לי מחשב סופר על, ועושה את הכל מהר ורוחב פס כיד המלך, אני רוצה שיהיה לי נוח. עכשיו, לא היה לו מחשב סופר על, ולא רוחב פס כיד המלך, ובכל זאת הוא העדיף את הנוחות על פני הביצועים. וזאת הסיבה, למה אמרתי שהוא עשה את החלטת חייו? כי זאת הסיבה, שהפרוטוקול שטים ברנרס-לי המציא, הוא זה שתפס, הוא זה שהפך ללהיט, הוא זה שהפך להיות הפרוטוקול שהם משתמשים בו הכי הרבה ברשת האינטרנט, יותר מכל פרוטוקול ever אחר, ושלא תחשבו שזה הפרוטוקול היחיד שהומצא, הומצאו אין ספור פרוטוקולים שאף אחד לא שמע עליהם ואף אחד לא משתמש בהם. אגב, ככה זה עם כל המצאה. אם תחשבו על המצאות שהומצאו, בין אם זה המצאת הנורה, המצאת הטלפון, המצאת המטוס וכן הלאה. בכל המקרים האלה, מי שהמציא את מה שהמציא ממש לא היה לבד בעולם, במערכה, הוא לא היחיד שהמציא דברים כאלה, תמיד היו לידו ממציאים אחרים, מתחרים, ובסוף אחד מהם זכה בתהילה, ועל שמו רשומה המצאה. מה בדרך כלל, כמעט תמיד, היה מיוחד בהמצאות שבסוף תפסו והפכו להיות להיט, ועל שמם רשום הממציא. מה מיוחד בהם? בדרך כלל, היתרון שלהם על פני כל השאר, זה שהם היו יותר נוחות לשימוש. למשל, הנורה של אדיסון לא הייתה יותר חזקה מבחינת האור שהיא הפיצה, או יותר חסכונית בחשמל, או יותר ארוכת חיים, ארוכת טווח, מהמצאות אחרות, היו המצאות אחרות. היא אפילו לא הייתה יותר בטיחותית בהכרח, אבל היא בוודאי הייתה הכי נוחה. כלומר, היה בנורה שלו הברגה, אפשר היה להבריג פנימה, החוצה, היא הייתה עגולה במקום מרובת, הנערף, אני לא יודע מה עשה אותה יותר נוח מאחרות, אבל בסוף ההברגה בנורה של אדיסון, זה מה שתפס את ההמצאה, אבל דוגמה אחרת, טלפון, אלכסנדר בל, אז נכון, הוא המציא כל מיני טכנולוגיות שקשורות בטלפון, פס נחושת, והפחם, והמיקרופון, והרמקול וכן הלאה, אבל הוא לא הראשון שהמציא מיקרופון, והוא לא הראשון שהמציא רמקול, והוא לא הראשון שעסק בכלל בטכנולוגיה הזאת, של אלקטרומגנטיות, של קול באלקטרומגנטיות, לא, היו עוד הרבה, הוא לא לבד, זה אוסף של מדענים שחולקים רעיונות, ואחד מעתיק מה שאני בכלל, אבל בסוף, מה ניצח את ההמצאה של אלכסנדר בל? הטלפון שלו היה נוח, משהו בשפורפרת, משהו במוצר, משהו בסיטואציה, שוב, ברור שהוא גם היה מדען שהמציא חלק, אבל בסוף שלא תפק, אותו דבר עם המטוס, האחים רייט, הם המציאו את המטוס, לפני האחים רייט, המציאו 100 מטוסים לפניהם, ואף אחד לא שמע עליהם. מה ההבדל בין המטוס של האחים רייט לכל המטוסים שהומצאו לפני האחים רייט, שאף אחד לא שמע עליהם? פשוט המצאה יותר שימושית, יותר נוחה, שאתה מעדיף להשתמש בה, מהסיבה הזאת, וזה נכון לגבי המון המצאות אחרות, אם תחשבו על אפליקציות שאתם משתמשים בהן, בדרך כלל אתה תבחר את האפליקציה לפי איזה יותר נוחה לך, ולא איזה יותר מהירה, ודיברנו על זה הרבה בקורס, ולא איזה יותר בטיחותית. כולם אומרים, טלגרם, יותר בטיחותית, בסדר, אז אם אתה סוחר סמים או סוחר נשק, או סוחר אני לא יודע מה, תשתמש בטלגרם. אם אתה רוצה לארגן דברים לא חוקיים, תשתמש בטלגרם. אבל אם אתה רוצה לארגן דברים, לא תשתמש, כי לא מעניין אותך הבטחת מידע. ולא מעניין אותך הביצועי, מעניין אותך זה יותר נוח, ומכל מיני סיבות, הוא יותר נוח, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, הנוחות מנצחת, אותו דבר במקרה הזה. טים ברנרס-לי לא המציא פה משהו שלא היה לידו, לפניו, אחריו. גם לפניו המציאו כל מיני שפות כמו HTML, שפות תגיות וכן הלאה. גם לפניו המציאו פרוטוקולים להעברת נתונים, אבל שלא היה הכי גרוע מבחינת ביצועים, שעד היום סומרות השערות, אלוהים ישמור, תראו כמה בזבוז ברוחב פס, אבל הכי נוח, הכי שמיש, הכי קל, הכי קרי, ולכן כולם העדיפו לעבוד עם זה. העדיפו את זה על פני הביצועים עד היום.
כלום לא זז באינטרנט ב-HTTP, אתה לא קונה כרטיס רכבת, אתה לא מקבל את התוצאה של הבדיקת קורונה שלך בלי HTTP. אתה לא מזמין כרטיס לסרט או כרטיס טיסה בלי HTTP, אתה לא זז, אתה לא שולח הודעות לחברים שלך בלי HTTP. כל דבר היום זה הפרוטוקול הזה, שניצח את כולם, הבזבזני ביותר, אבל הנוח ביותר. אגב, אנקדוטה, תאמינו כמה הודעות HTTP עוברות באינטרנט בשנייה, כן? אם טים ברנרס-לי היה מקבל 0.0000001 סנט על כל הודעת HTTP שעברה מאז ועד היום, ב-30 שנה האחרונות לאינטרנט, הכסף שלו היה יכול לקנות את כל היקום. את כל מה שיש ביקום הוא היה יכול לקנות. ככל הנראה כדור הארץ, כן, כי כנראה ביקום אין עוד דברים, אבל לך תדע. בכל מקרה, הוא לא מרוויח שקל לדבר הזה, זה הכל חינם. אולי תגידו לעצמכם, טוב, איזה פרייר, אבל לא צריך לדאוג לו, סר טים ברנרס-לי חי טוב, ואגב, הוא היושב ראש של הקונסוליום, שנקרא W3C, לא יודע אם שמעתם. למה זה W3C? ההמצאה שטים ברנרס-לי המציא, שזה בעצם אתרי האינטרנט, כמו שאנחנו מכירים אותם, ה-HTMLים למיניהם, והפרוטוקול הזה, HTTP, הוא קרא לה www, ככה הוא קרא להמצאה, World Wide Web, רשת קורי עכביש, ווב, רשת של מסמכים מחוברים אחד לשני עם קישורים בכל העולם, World Wide Web, או בקיצור W3, מה שנקרא. אז W3C זה הקונסוליום של ה-World Wide Web, זה מין ארגון כזה, מלכ"ר, הארגון הזה שעומד מאחורי ההמצאה הזאת, שהוא היושב ראש שלו, והם גם אחר כך בהמשך המציאו את HTML2 ואת HTTP, ואת HTML5 ואת HTTP2 ואת XML ו-HTTPS, ה-Secure HTTP וכן, זה הכל תחת החסות שלהם, ויש לו הרבה כבוד לטים ברנרס-לי ולא צריך לדאוג לו והכל בסדר. לא סיימנו, בוודאי, אבל האם עד כאן, ברור, אם כן, yes, שאלות, מענות, טענות בהרמת יד, זה הזמן. כן, שירז. איך אמרת שאתה מסיים את הבקשה של ה-HTTP? בשורה רווח. backslash. כלומר, backslash פה ו-backslash פה. יודעים מה? בואו נראה את זה קורה בפועל. אם כבר הרמת להנחתה, בואו נראה את זה קורה בפועל. שימו לב. אני עכשיו הולך לפתוח remote desktop, מכירים את זה? אני מניח שאתם מכירים את זה, כן? remote desktop, למחשב אחר, שנמצא איפשהו באינטרנט, אני אפילו לא יודע פיזית איפה הוא, ככל הנראה ביפו, שהשם שלו ברשת זה guy.ronen.net, אני הולך לפתוח אליו remote desktop ולהתחבר אליו חיבור מרוחק. אתם רואים את המחשב? זה מופיע לכם? תלחצו רגע yes, אם אתם רואים את המחשב, הוא מריץ כרגע Windows Server 2012, וכן הלאה, יופי. במחשב הזה רצה תוכנה שיודעת להקשיב לבקשות טים ברנרס-ליות, כלומר בקשות HTTP, ולענות, לתת תשובות ברספונס של HTTP, כלומר מה שנקרא Web Server. Web זה קיצור של www, World Wide Web, אז אם אתה רוצה להגיד www או World Wide Web בקיצור, אתה אומר Web. וזה אגב טעות נפוצה, יש אינטרנט ויש Web. אינטרנט זה מה שהסברנו מקודם, שימושיות באינטרנט זה למשל שיחות וידאו שלא מתבצעות ב-HTTP, שיחות סקייפ, וויס שלא משתמשות ב-HTTP, משתמשות ב-VoIP, VoIP, או העברת קבצים בטורנט, FTP וכן הלאה. יש כל מיני פרוטוקולים. כל מה שעובר על פרוטוקול, או משתמש בפרוטוקול HTTP של טים ברנרס-לי, שזה הרוב באינטרנט, זה בעצם הווב. כלומר, כשאתה גולש לוואלה.com, אתה משתמש בווב. כשאתה מדבר עם מישהו בסקייפ, אתה לא משתמש בווב, כי זה לא HTTP. בסדר? אז ווב זה ההמצאה של טים ברנרס-לי. בקיצור, במחשב הזה רץ כרגע מה שנקרא שרת ווב, אפליקציה שיודעת לקבל בקשות ולתת תשובות. אני הולך לשים את הקובץ הזה, שימו לב, הקובץ הזה, דוגמה.html, קופי, שימו לב, אני מעתיק אותו למחשב השני, פייסט. הנה הקובץ עבר לפה. עכשיו, אם אני אשים את הקובץ הזה בדסקטופ, פה של המחשב השני הזה, זה לא מספיק טוב, אני צריך לשים אותו תחת תיקיית השורש של המידע הפומבי, נכון? מה שנקרא www root folder, כדי לבקש אותו, כי סתם על הדסקטופ זה לא מספיק. אז בואו נפתח את ה-root folder, הוא מוגדר במחשב הזה ב-c.2/inetpub, שזה קיצור של אינטרנט פאבליק, www root, זאת התיקייה שמוגדרת במחשב הזה להיות תיקיית השורש
של www. אוקיי, בתיקייה הזאת, שימו לב, כבר יש קובץ כזה, הכינותי מראש, אני מוחק אותו, אין קובץ כזה עכשיו, ובמקומו אני שם את הקובץ שהרגע הבאתי, רק כדי להראות לכם שהרגע הבאתי אותו, אוקיי? אז העברתי למחשב עכשיו את הקובץ הזה, שימו לב, ואגב, אני כבר מתקשר עם המחשב הזה, אבל עכשיו אני לא מתקשר איתו ב-HTTP, אני מתקשר איתו בפרוטוקול אחר שנקרא RDP, Remote Desktop Protocol. העברת הקובץ הזאת בוצעה עכשיו ב-Remote Desktop Protocol, וכל השליטה במחשב האחר שאני יכול להזיז בו חלונות וכן הלאה, זה פרוטוקול אחר, זה לא טים ברנרס-לי המציא, אני משתמש בו באינטרנט ולא בווב. אוקיי, אבל אם יש קובץ כזה שם, אני יכול עכשיו לבקש אותו בעזרת פרוטוקול HTTP. הכינותי מראש אפליקציה קטנה ופשוטה, רגע, שנקראת NetCut, בסדר? רואים? NetCut, שיודעת לשלוח בקשות ממחשב אחד למחשב אחר. אני מתחבר בעזרת nc לגיא-רונן.net. שימו לב, פורט 80. דיברנו על פורט בתחילת הקורס, אם אתם זוכרים, שהראינו את האפליקציית צ'אט, ממש בתחילת הקורס ב-C#, אז פורט 80, זה הפורט שכרגע האפליקציה במחשב השני מקשיבה עליו. כלומר, הווב סרבר שרץ במחשב היד, מקשיב על פורט 80, וכבר הסברנו שכל אפליקציה שרוצה לקבל הודעות דרך האינטרנט צריכה להירשם על איזשהו פורט, דיברנו על זה בשיעור הראשון, ואני לא רוצה להרחיב על זה. אגב, אפשר לבחור כל פורט אחר, אבל פורט 80 זה הדיפולט פורט לווב סרבר. כלומר, זה מה שנהוג, וזה גם מה שקורה שם. אני לא מחובר אליו. רגע, קרה כאן משהו, זה בגלל אולי שהפיירול שלי עובד, רגע בוא נוודא שהפיירול שלי מחובק, לא הפיירול, האנטיווירוס שלי, האנטיווירוס שלי לא אוהב את האפליקציה NetCut, והוא כל פעם מוחק לי אותה, אז אני צריך כל פעם לסגור אותה מחדש, אני לא תכננתי שזה יקרה, חשבתי שזה הסיגר, אולי עשיתי ריסטארט, אז אני רגע מחפש אותו, שנייה, זה וירוס and threat protection, שנייה, אני מכבה את האנטיווירוס שלי, לא להתקיף אותי בבקשה, הסיבה שאני מכבה את האנטיווירוס שלי, זה בגלל שהוא נדלק אוטומטית מדי פעם, הנה עכשיו הוא קבוי, והאפליקציה NetCut, שנמצאת פה בתוך הזיפ הזה, בואו נחלץ אותה, עשיתי את זה מראש, אבל זה כנראה יתחרבש, אז בואו נחלץ אותה, סיסמה מדהימה. אז הנה NetCut, nc.exe, מה שקרה בעצם זה שהאנטיווירוס שלי מחק את הקובץ הזה, כי זה קובץ כזה מוזר, בסדר? אז הוא מחק ולא נתן לי להשתמש בו. אוקיי, אז תסלחו לי על העניין הזה, ועכשיו אני משתמש ב-NetCut שוב פעם. nc רווח גיא-רונן.net, אני רוצה להתחבר לגיא-רונן.net, לפורט 80, ועכשיו אני מחובר, אני יכול לדבר איתו. אני שולח לו הודעת get רווח, סלש, דוגמה, .html, שימי לב שירז, זה עונה לך על השאלה, שימי לב, רווח, אתם רואים את הפרוטוקול, HTTP, כמו בשקף, כן? סלש 1.1, יורד שורה, host נקודותיים, לא חובה אותיות גדולות, host נקודותיים, גיא-רונן.net. עכשיו, יורד שורה, אני יכול להמשיך לכתוב, אבל כדי לסמן, הוא מקשיב, המחשב השני עכשיו מקשיב, הוא קיבל בכל מה שכתבתי, כבר הוא מחכה שאני אסיים. איך הוא יודע שסיימתי? שורה נוספת רווח, עוד backslash. אם יש לי עכשיו שורה נוספת רווח, אז עכשיו תורו לענות. ואם הכל תקין, מה הוא יענה? הוא יענה http/1.1, רווח 200, רווח אוקיי, content type, content length, וייתן פה עם שורה רווח את הבאדי של התשובה, בואו נראה. אז הנה הוא נתן, שימו לב מה הוא ענה, הוא ענה לי, אתם רואים אחרי השורה רווח, הוא ענה http/1.1, 200 אוקיי, content type, עוד כל מיני דברים שלא דיברנו עליהם, כי אנחנו לא הולכים להכיר את הפרוטוקול באופן מלא, content length 282, שזה בעצם האורך של התשובה באותיות, רווח, ואז מה שנקרא הבאדי של הריספונס, הגוף של התשובה. האם עד כאן ברור? אם כן, יש. שאלות, מענות, טענות בהרמת יד, ושירז במיקרופון, האם זה ענה לך על השאלה? כן, תודה. יופי, אז עכשיו בוא נראה שגם כרום מתנהג באותו אופן. בוא נלך רגע, נחזור לכרום, איפה כרום? הנה כרום, זוכרים את כרום? יופי, גם כרום זה בעצם קליינט, גם הוא יודע לפנות איך קוראים לו? HTTP, כלומר אני אומר לכם תשתמש בפרוטוקול HTTP, גיא-רונן.net, סלש, איך קראנו לקובץ הזה? דוגמה.html, קיבל את הקובץ, מקודם הוא קיבל את זה מקומית, עכשיו הוא קיבל את זה משם.
אגב, שימו לב, אם אני לוחץ F12 בכרום, אני פותח את מה שנקרא ה-Developer Console או Developer Tools, שאני יכול לראות מה קרה פה. אני הולך פה לטאב של ה-Network, ואני לוחץ עכשיו Refresh. מה קרה ב-Refresh? אנחנו רואים שהבקשה, רגע, נגדיל את זה רגע, כי אני לא רואה פה הכל. רק שנייה. שימו לב, זאת הבקשה של דוגמה HTML, אתם רואים את הבקשה, זה מה שכרום ביקש מגיא-רונן.נט, אתם רואים? רגע, נעשה את זה ככה ב-source, אוקיי, אז זה הבקשה, אתם רואים get, דוגמה, כמו שאני עשיתי, host גיא-רונן.נט, ועוד כל מיני הדרים, ואז הוא קיבל תשובה, HTTP 200 אוקיי, בלה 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 בלה. רואים? זה בדיוק מה שכרום ביקש. עכשיו, כרום עשה מול גיא-רונן. עכשיו, שימו לב פה, הוא קיבל 304, not modified. בסדר? למה? בגלל שכשעשיתי עכשיו refresh, הוא בעצם ביקש את זה עוד פעם, ואז הוא קיבל תשובה. מה אתה מבקש עוד פעם? שום דבר לא השתנה בשרת, אז שתדע לך שאתה יכול פשוט להשתמש במה שיש לך. כן, זה ה-304 הזה. מוזר לי אגב שפה לא מצוין ה-304, אבל יכול להיות שזה הבקשה הקודמת. בכל מקרה, בוא נראה שעכשיו הוא יענה לי 200. מה אני צריך לעשות כדי לגרום לו לענות לי 200? אני הולך רגע לשרת, בסדר? ואני הולך לשנות משהו בקובץ. אני הולך להחזיר אותו חזרה לדסקטופ, כי אני לא יכול לערוך אותו בנקודה ההיא. נפתח רגע נוטפד במחשב השני. נערוך את הקובץ, למשל, נשנה את התמונה ל-220 רוחב, נשמור, הכל עושה עכשיו כרגע בשרת, מחזיר אותו חזרה, וזה אומר שעכשיו אם אני עושה רפרש כאן, קודם כל התמונה גדלה ל-120, אבל שימו לב לבקשה, חזר 200 אוקיי. לפני רגע חזר 304, עכשיו חזר 200 אוקיי. מה רציתי להראות לכם? רציתי להראות לכם שגם כרום משתמש בהמצאה של טים ברנרס-לי, בדיוק כמו שעשינו את זה מקודם ידנית. האם עד כאן ברור? אם כן אז yes. שאלות מענות טענות בהרמת יד. כן יאיר. רק ההודעה של ה-304, לא ראיתי אותה קורית. אם היא קורית. אוקיי, לא נורא, זה הוצג מקודם, אם אני אעשה עכשיו רפרש, אתה רואה? בגלל שאני מבקש שוב פעם את אותו דבר שלא השתנה, אז זה ה-304. הראיתי את זה מספר פעמים, פה את ה-304. רואה את זה עכשיו? כן, תודה. יופי. עוד שאלות מענות טענות בהרמת יד? מעולה. אגב, שאלה, למי לא חידשתי בכלל עד עכשיו? הלכת CS. אני מניח שיש כאלה, ואולי אפילו הרבה כאלה. כל מה שאמרתי עד עכשיו לא חידש בכלום. הלכת CS. 100%. לעומת זאת, שאלה אחרת, מי רוב מה שאמרתי עד עכשיו לא היה מוכר לו, שהלכת CS? אני מניח שאין הרבה כאלה. רוב מה שאמרתי, כן, לא היה מוכר לו, אוקיי? אין הרבה כאלה כמו שחשבתי. אז רובכם, משהו חידש להם. ובדיוק בשביל זה התכנסנו, וזה הבסיס למה שרצינו להכיר היום, ועוד לא סיימנו. אז עכשיו, למה בכלל דיברתי על טים ברנרס-לי? בואו רגע נחזור לטים ברנרס-לי. למה בכלל דיברתי עליו? איך הוא קשור למשימה שלנו? פתאום אני קולט שטים ברנרס-לי מימש, המציא ומימש הרבה, אם לא את כמעט הכל, ממה שאני הייתי עכשיו אמור להמציא ולממש. הוא המציא שפה, הוא המציא פרוטוקול, הוא מימש פורמטרים, פרסרים, ותוכנות שמממשות הפרוטוקול, גם בצד השרת, גם בצד הלקוח. אגב, טקסטואלית, פרנדלי, firewall friendly, מדהים. למה להמציא משהו שמישהו המציא כבר לפניך והוא טוב לך? אם הוא לא טוב לך, תשנה אותו, תמציא משהו אחר, אבל אם הוא טוב לך, תשתמש בו, למה להמציא את הגלגל, מה שנקרא? אז בואו נשתמש בהמצאה של טים ברנרס-לי, כדי לממש את המשימה בין המקרר למגה בעיר. למה להמציא משהו מאפס? לצורך העניין, דמיינו,
שאני עכשיו שולח למגabahir.com, אני שולח לו בקשה, get, תן לי milktypes.html, בתיקיית פרודקטס, לא משנה, והוא יענה לי, milk types, prices, quantity זה הטייטל, ואז הוא נותן לי פה milk type ו-type name תנובה 1%, price 6.79, כלומר את אותו מידע, פשוט במקום בשפה שאני המצאתי מקודם עם שטרודל, סימן קריאה, המצאתי, אז טים ברנרס-לי המציא שפה, אני משתמש בשפה של טים ברנרס-לי, זה אגב עדיף משתי בחינות, א', למה להמציא שפה אם כבר יש שפה, וב', כשאתה ממציא שפה, אז גם צריך לממש את הפורמטרים, את הפרסרים. עכשיו אני יכול להשתמש בפורמטרים ובפרסרים קיימים, שיודעים לחפש תגיות, תגיד סוגרת, תגיד פותחת, עניינים. הכל ממומש כבר, חוסך לי ים. וגם הפרוטוקול עצמו, כלומר, למשל, אם עכשיו אני שולח למגabahir.com, תביא לי milk type, בלי S, בטעות, .html, או get time, מה השעה, מה אני אקבל? אני אקבל 404, הודעת שגיאה. עכשיו, זה כבר לרכב על פרוטוקול שטים ברנרס-לי המציא ומימש. אחרת הייתי צריך להמציא את הפרוטוקול, ואיזה הודעות שגיאה, ואיזה קודים, ולממש. וואלה, הפרוטוקול קיים, השפה קיימת, שים ווב סרבר במגabahir, שים קליינט, ווב קליינט במקרר, ושלום על ישראל, השפה, הפרוטוקול קיימים וממומשים, וזהו. זאת אומרת, בוא נשתמש בהמצאתו של טים ברנרס-לי. רגע לפני, אני מסתכל על זה ואני אומר, רגע, יש פה איזשהו עניין שלא לגמרי נוח לי איתו. אני כאילו משתמש ב-HTML, אבל אני ממציא מילים שלא קיימות ב-HTML, כמו למשל milk type, type name, price, quantity. ב-HTML יש מילים, כמו header, head, title, HTML, body, יש B, כן, זוכרים? רגע, בואו נסתכל. אז יש div, span, a, כל מיני מילים. יש תחביר, אבל יש גם מילים. עכשיו, אני ממציא מילים שלא קיימות ב-HTML. זאת אומרת, זה לא HTML. זה אולי דומה, אבל זה לא. עכשיו, האם זה בעיה? זאת לא בעיה. כי כשאני מבקש ממחשב מסוים את המסמך הזה, והוא נותן לי, אף אחד בדרך, בשום שלב, לא בודק את החוקיות של התוכן. בודקים את החוקיות של הפרוטוקול, אבל אף אחד לא בודק את החוקיות של התוכן. מי, במקרה של HTML, בודק את החוקיות של התוכן? הדפדפן. אם עכשיו, זוכרים את כרום? איפה כרום? הנה כרום. אם עכשיו הדפדפן היה מקבל פה HTML לא חוקי, הוא לא היה מציג לי את הוויזואליות הזאת כמו שצריך. אבל בסיפור שלי אין דפדפן. בסיפור שלי מי שמקבל את הדבר הזה זה המקרר, ואת המקרר לא מעניין שזה לא HTML חוקי. להפך, הוא אוהב את milk type, type name ואת התגיות שאני המצאתי, זה כל טוב. כלומר, לבצע את המשימה בצורה כזאת, תוך שאני משתמש בהמצאה של טים ברנרס-לי ונותן פה תוכן שהוא דומה ל-HTML, אבל הוא לא באמת ל-HTML חוקי, זה תקין לחלוטין, זה עובד וזה בסדר. אבל, למה לעשות משהו בקומבינה, אם אפשר לעשות את זה בצורה רשמית? כלומר, את מה שאני עשיתי עכשיו, שם ב-W3C בקונסוליום, הבינו הרבה לפניי. הם אמרו, רגע, למה לא להשתמש בפרוטוקול הזה? כדי להעביר מידע בין אפליקציות, ולא רק מידע מסוגנן, טקסט מסוגנן למשתמש. כלומר, למה להשתמש בזה רק כדי להעביר HTML, אם אפשר להשתמש בזה כדי להעביר מידע לא ויזואלי, כמו למשל מידע אודות סוגי חלב. ולכן מה שהם עשו, זה במיוחד המציאו שפה דומה ל-HTML, שנגזרה מ-HTML, שנקראת, תכתבו לי בצ'אט, איזו שפה הם המציאו עכשיו, כדי לתמוך בצורה רשמית בדברים מהסוג הזה. עניתם לי נכון, XML. XML זה קיצור של Extensible Markup Language. במקום Hypertext Markup Language, מה זה Hypertext? טקסט מסוגנן, תמונות, צבעים, פונטים, גדלים, טבלאות, קישורים, ובהמשך סרטונים וכן הלאה. אז לא, סתם מידע, סתם Markup Language לייצוג מידע, אז למה X? ניתנת להרחבה. XML זו שפת תגיות שניתנת להרחבה. HTML לא ניתנת להרחבה. אגב, ניסו פעם להמציא XHTML, HTML שניתנת להרחבה,
בסוף נשארו עם HTML, לא משנה. XML זו שפה שניתנת להרחבה. למה HTML לא ניתנת להרחבה, ו-XML כן ניתנת להרחבה? ומה זה אומר ניתנת להרחבה? אז ב-HTML יש מילים, מילים כמו head, HTML, body, P, B, span, BR וכן הלאה. סט מילים ידוע, מוגדר וסופי. כמו עברית, גם עברית לא ניתנת להרחבה. אגב, להרחיב את העברית אפשר עם סלנג. אבל אתה לא יכול פתאום להמציא מילים סתם ככה, והם יהיו בעברית. למשל, מטוף. זוכרים את מטוף? אין מילה כזאת. אתה יכול להגיד עד מחר, אבל אף אחד לא ידע מה זה מטוף. אתה יכול להחליט על סלנג, אבל זה לא יהיה בעברית. יש קונסוליום, הוא יודע להרחיב את השפה העברית, האקדמיה ללשון, whatever, והיא תמציא עוד מילים, ותכניס אותם למילון ולשפה. אבל הם אחרים, כלומר, W3C יכולים להרחיב את HTML, אבל אתה לא יכול להחליט להמציא מילים, אתה לא יכול להגיד, אוקיי, גם מילק טייפ נמצאת בשפה. HTML היא לא שפה שניתנת להרחבה. לעומת זאת, XML זו שפה מאוד דומה, שאין בה מילים. מה זה שפה בלי מילים? רק תחביר. תגיד פותחת, תגיד סוגרת, תתי תגיות, לא ניכנס כרגע לכל התחביר, תכף אולי נגיד משהו על זה, אבל XML זו שפה שיש בה רק תחביר, אין בה מילים. אתה ממציא את המילים, תמציא איזה מילים שאתה רוצה, כל מילה לגיטימית, מילק טייפ, טייפ ניים, פרייס, מה שאתה רוצה. שזה בעצם מה שעשינו פה, אבל הפעם פורמלי. שפה שמאפשרת לך בעצם להשתמש בה בצורה כזו, ותמציא איזה מילים שאתה רוצה, והתחביר של תגיד פותחת, תגיד סוגרת וכן הלאה, הוגדר מראש. אז בואו נלך על זה. הנה, תן לי milktypes.xml, ממגה בעיר וכן הלאה. מה שאני אקבל זה בדיוק אותו דבר. רק אין את החרטא הזה של ה-HTML בהתחלה, והhead והבד, מי צריך את זה? תן לי רק את התוכן. התוכן הזה הוא בעצם XML. אגב, אותו דבר פה, אם אני עכשיו פונה למקרר, כן? שוב, NC, התחברתי, עכשיו get, אבל במקום דוגמה HTML, בוא נבקש milktypes.xml, והוסט guyronen.net, אם הכל תקין, שורה רווח, אני מקבל 200 אוקיי, אפשר לראות פה, 200 אוקיי, כן? ואני מקבל את ה-XML, מקבל את הקובץ הזה, וזה מה שקיבלתי, milktypes, תנובה 1%, תנובה, קיבלתי את התשובה ב-XML. אז זה היה רגע המעבר מ-HTML ל-XML, האם עד כאן ברור? yes או no? yes או raise, raise אם משהו לא ברור, שאלות מענות טענות. עד כאן הכל ברור? שאלות מענות טענות? אוקיי. זה הזמן רגע להגיד עוד כמה מילים על HTTP. אמרנו את הבסיס. עכשיו בואו נספר עוד כמה דברים. קצת כדי להשלים, כדי שיהיה לנו הכנה יותר טובה למה שבסוף נרצה לעשות בפועל. טים ברנרס-לי חשב על עוד נקודה. הוא אמר שלקוח פונה לשרת, שהקליינט פונה לסרבר, הוא רוצה לא רק לבקש מידע וזהו, אלא הוא גם רוצה למסור לשרת מידע אודות המידע שהוא רוצה לבקש. למשל, נניח שאני רוצה לבקש מהשרת, תן לי את סוגי החלב, אבל רק של תנובה, או תן לי סוגי החלב שעולים פחות מ8.5 שקל ליחידה. זאת אומרת, אני רוצה לתת פרמטרים על הבקשה, מה שנקרא request parameters. איפה פה יש מקום לפרמטרים? אתם רואים את הבקשה, פה אני ביקשתי milktypes, אבל איפה פה אני יכול להגיד, רגע, תן לי רק תנובה, תן לי רק price limit כזה או אחר וכן הלאה. אז טים ברנרס-לי חשב על זה, ונתן פתרון. שתי דרכים לעשות את זה. דרך אחת, להוסיף סימן שאלה. בחלק השני של המשפט, אתם רואים 3 חלקים, get, resource והפרוטוקול, אז בחלק השני זה נקרא resource, להוסיף סימן שאלה בסוף של הנתיב של הריסורס, ואחרי הסימן שאלה, שורה של פרמטרים. הפרמטרים מופרדים באמפרסנט, שימו לב שפה בעצם שלחתי 2 פרמטרים, ונדור ופרייס לימיט, וכל פרמטר זה בעצם זוג של שם הפרמטר שווה והערך. עוד זוג, שם הפרמטר שווה והערך. זה הפורמט של הפרוטוקול. אז עכשיו בעצם, השרת שמקבל את ההודעה הזאת, מחפש
בחלק הזה את הסימן שאלה, יודע שאחריו מגיעים פרמטרים, מפצל לפי אמפרסנטים ויודע איזה זוגות, מה שנקרא key pair values, ומפצל לשווה כדי לדעת מה הפרמטר ומה הערך. ואז הוא משתמש במידע הזה כדי לספק תשובה מותאמת לבקשה. מה שנקרא request parameters. תכף נבין איך זה עוזר לנו עוד בהקשר שלנו, אבל האם עד כאן ברור? yes או raise? raise היא משהו לא ברור. כן, שירז. ה-price limit הוא לא משהו שראינו שיש בתוך הקובץ HTML, אז איך הוא יודע להשוות את זה? לא, רגע, בוא נעשה סדר, שימי לב. קודם כל, ברור לנו שבקובץ שנתנו מקודם, וגם בקובץ הזה שראינו שחוזר פה, את רואה שלכל סוג חלב יש מחיר, נכון? 6.79, 7.59, 8.6, 6.5, נכון? כן, זה כן. בדיוק, אז ה-price limit הוא לא תכונה של מוצר, אלא זה פרמטר, בסדר? שלפיו השרת מחליט איך לפלטר את התשובה ולתת לנו רק את המוצרים שהפרייס שלהם לא עובר את הפרייס לימיט. כלומר, וזו נקודה חשובה, בשרת יש תוכנה שלא רק יודעת לקבל בקשות ולתת כתשובה איזשהו קובץ קיים, אלא בשרת יש תוכנה שיודעת לנתח את הבקשה ולייצר כתשובה מידע מותאם לבקשה. המידע הזה ספציפית שחזר בתשובה, זה לא מידע שהיה קיים מוכן מראש, זה לא הקובץ, milktypes.xml, זה בשרת, לקחו את הקובץ, חילצו ממנו רק את מה שמתאים לבקשה, יש שם לוגיקה, יש שם פילטר, יש שם מישהו שעשה שם סינון, כן? שם קוד. והחזיר, ובעצם יצר תשובה on the fly. זאת לא הייתה תשובה שמוכנה מראש, הקובץ היה מוכן מראש, אבל התשובה שחזרה, יצרו אותה בשרת בהתאם ספציפית לבקשה הספציפית הזאת. ואם עכשיו אני אבקש בקשה אחרת, שהפרייס לימיט הוא 7, אני אקבל תשובה אחרת על אותו קובץ. האם זה ברור, שירז? כן, זה ברור לי, אבל נגיד הוונדור, הפרייס לימיט, זה דברים שאני צריכה לבדוק מראש איך השרת עובד, נכון? קודם כל צריך להבין, שום דבר פה לא קורה בטלפתיה, בשרירותי, בניחוש. כל דבר, כל בקשה שאתה מבקש מהשרת, הרי כדי לבקש ממנו את milktypes.xml, גם זה אתה צריך לדעת איך השרת עובד. איך ידעתי שזה הקובץ שאני רוצה לבקש? מה, ניחשתי שיש לו קובץ כזה? מה, אני בטלפתיה איתו? כל דבר שאתה רוצה לבקש מהשרת, זה כי אתה יודע מה הפרוטוקול, אתה יודע מה אפשר לבקש מהשרת, אתה יודע איך לבקש ממנו, וכן הלאה, מה הוא יודע לענות? בוודאי, אם אתה לא יודע איך השרת עובד, ואיזה פרמטרים אתה יכול לשלוח לו, וכן הלאה, זה לא טלפתיה וזה לא שרירותי, זה מוגדר מראש, וממומש מראש. האם זה ברור? כן. זה לא המצאתי עכשיו את הפרמטר הזה, זה מימשו את זה ככה בשרת. שוב, בשרת הספציפי של מגה בהיר, זה לא אוניברסלי, מגה בהיר מימשו שרת שיודע לקבל פרמטרים כאלה ולפעול לפי הפרמטרים האלה, ואז לתת תשובה, מי שמימש את השרת, עכשיו זה המקום רגע גם להדגיש, זה אומר שבמגה בהיר עכשיו לא שמו רק שרת וובי טים ברנרס-לי בסיסי, אלא, וזה פואנטה שתכף נתעכב עליה עוד, הוסיפו עוד לוגיקה בשרת, שיודעת לטפל ספציפית בפרמטרים כאלה, ולתת תגובות שהן מיוחדות למגה בהיר. זה כבר שרת ספציפי של מגה בהיר, זה לא שרת רגיל, ווב, פשוט. זה שרת של מגה בהיר שמבוסס על הטכנולוגיה של טים ברנרס-לי, עם עוד תוספות לוגיות שמאפשרות אפליקטיביות יותר ספציפית למגה בהיר. אבל 90% ממנו טים ברנרס-לי המציא ומימש, הם שם הוסיפו עוד 10% של לוגיקה. זה הרעיון. האם זה ברור, שירז? כן, תודה. האם מה שאמרתי עכשיו, וזה חשוב, ברור לכולם, אם כן, יש, שאלות מענות טענות בהרמת יד. מה קורה? יש פה הרבה משתתפים, אני רוצה לראות למי זה ברור.
אז יש פה מישהו שלחץ no, אבל אין no, זה או yes או raise. כן מור, שאלה, או פתאום יש עוד שאלות, מעניין. טוב שהיא זה תקעה. משנה אם אני רושם את הסדר של הוונדור תנובה, או שאני רושם כאילו את זה ריק? מה זה ריק? כאילו אם אני לא רוצה לפי תנובה, אני רוצה רק לפי מחיר. זה משנה אם אני רושם את הארגומנטים ככה? קודם כל זה תלוי בשרת. תשאל את מי שמימש את מגה בעיר. זה תלוי במה הוא רוצה שתיתן לו. אם למשל הלוגיקה בשרת לא מתפקדת כמו שצריך אם לא תיתן לו את הפרמטר ונדור, אז התשובה היא לא. אז התשובה היא כן, זה משנה. ואם היא לא אכפת לה, זה תלוי איך ממש השרת. אתה הולך לממש את השרת. מה זה משנה? אתה שואל אותי אם זה משנה? אתה שואל את טים ברנרס-לי אם זה משנה? טים ברנרס-לי לא אומר לך איך לממש את השרת. טים ברנרס-לי אומר לך איך בנוי הפרוטוקול. ואגב, גם את זה אתה יכול להחליט שאתה לא עושה. אתה יכול במקום ללכת על הפורמט של טים ברנרס-לי, לשים פה שטרודל, והשרת שלך יביא את השטרודל זה איך שאתה רוצה, אתה הולך לממש אותו. אם תשתמש בשיטה של טים ברנרס-לי, היתרון יהיה שלא תצטרך להמציא את הגלגל ולממש משהו מחדש, אלא שכל הדלימיטרס האלה, המפרידים האלה, כבר מוכרים וממומשים, וכל מה שאתה צריך לעשות זה רק לממש את הלוגיקה שמשתמשת בפרמטרים. ולכן אין דבר כזה, האם צריך לשלוח את הפרמטר הזה? זה הכל שאלה של איך בנוי השרת, איך אפשר לעבוד איתו, מה הוא מקבל, מה הוא לא מקבל, מה הוא מוכן, מה הוא לא מוכן וכו'. האם זה ברור? כן, תודה. ויותר מזה, תצאו מהקונטקסט הזה של לרצות להתמקד בפרטים הטכניים. תגיד, גיא, צריך לעשות את זה ככה, או צריך לעשות את זה ככה, כי מחר אני הולך להיבחן על זה, או מחר אני הולך להשתמש בזה. תצאו מזה. אתה לא הולך להיבחן בזה, ואתה אולי אפילו לא הולך להשתמש בזה. אתה כאן כדי להבין את רוח הדברים, את הקונספט. מחר אתה הולך להשתמש בקונספט הזה במגוון צורות אחרות שאתה תחליט איך. תצאו מתוך הגישה הזאת של הרצון לסגור את כל הפינות הטכניות. זה כל כך לא מעניין. לך לגוגל ותבדוק אצלו את הפינות הטכניות. אותי אתה צריך בשביל העקרונות, בשביל הקונספטים, בשביל רוח הדברים. גם את זה אתה יכול לשאול את גוגל היום, הכל אתה יכול לשאול אותו. אתה יכול ללמוד רפואה ולהיות דוקטור, לקרדיולוגיה עם גוגל, בסדר? אתה לא חייב אותי. אבל, אני אומר, אל תטריחו את עצמכם עם השאלות הטכניות האלה. זה לא מעניין. רוח הדברים, העקרונות, הקונספטים, העקרונות, זה מה שמעניין. מור, האם זה ברור? כן, תודה רבה. היו עוד שאלות ברמת יד, נעלמו השאלות. יאיר, שאלה? זה יותר טכני. אתה מוותר עליה. תשאל אותה בכל זאת, בוא נראה מה רצית, נראה מה אני אענה. אוקיי. לגבי בעצם הסוג משתנה שאנחנו מביאים, מה קורה אם הוא לא מתאים ביחס לשרת? אז השרת אומר לך, אתה לא בסדר, שלחת לי משהו לא טוב, וזורק עליך ביצים, או עונה לך 404, או איזשהו קוד אחר. זה ברור? כן. ברור שזה ברור. זה לא שאלה טכנית, זה שאלה מובנת מאליה. מה קורה אם אתה עושה משהו שהשרת לא אוהב? השרת לא אוהב אותו. זה מה שקורה. עוד שאלות בהרמת יד, זה הזמן. אוקיי, עוד הערה. אנחנו עדיין באותו עניין, שימו לב. דרך נוספת לשלוח מידע לשרת, כי עד עכשיו ביקשנו מידע, אבל פה באדום שלחנו מידע, אמרנו לו מה הוונדור שמעניין אותנו, אמרנו לו מה הפרייס לימיט שמעניין אותנו. בעזרת השיטה הזו שנקראת URL Request Parameters. דרך נוספת, למסור מידע לשרת, היא שיטת post, שימו לב, הבקשה מתחילה עם מילה אחרת, במקום get, היא מתחילה עם post. רווח וכל השאר אותו דבר, ההבדל בין get לפוסט, זה שget נגמר בשורה רווח, לעומת זאת פוסט, אחרי שורה רווח, בחלק נוסף, שנקרא post body, הגוף של הבקשה, בגוף של הבקשה מוסרים מידע לשרת, במקרה הזה שימו לב, מסרתי את אותו מידע,
כמו שמסרתי פה, במקום 8.5, פה מסרתי 7.10, זה לא משנה, זה סתם דוגמה, אבל בעצם השתמשתי בשיטה אחרת לבצע את אותו המשימה, בסדר? כלומר, מסרתי את המידע בפורמט אחר, שימו לב שפה אין דלימיטר לבקשה, השרת יודע שסיימת לדבר בזכות הדבר הנוסף פה, נקרא content length, כלומר, אתה אומר מראש, מה אורך הבקשה, הבאדי של הבקשה, ואז הוא סופר פה 27 אותיות, ויודע שפה זה יסתיים, כי אמרת לו מראש מה אורך הבקשה. אז פה, שימו לב בפוסט, יש שיטה שונה להסביר לשרת מתי ההודעה מסתיימת. זה לא בעזרת שורה רווח, אלא בעזרת content length. בדומה לתשובה, זו אותו שיטה כמו התשובה. עכשיו, מה היתרון של פוסט על פני גט? בגט אתה מוגבל לשורה אחת של מידע, בסדר? רק שורה אחת, אין לרדת שורה, ירידת שורה אתה במקום אחר. ואתה גם מוגבל באורך, אם אני זוכר נכון זה 1024, אבל כמו ש-1024 תווים, אבל כמו שכבר הבנתם, הנתונים הטכניים האלה ממש לא מעניינים אותי, ובטח לא מעניין אותי לזכור דברים כאלה בעל פה, זה לא מעניין, אבל נניח 1024, כך או כך אתה מוגבל. וגם אם לא היית מוגבל, זה לא נוח למסור הרבה מידע בשורה אחת. אני רוצה למסור את כל רשימת המשתתפים שמשתתפים כרגע במפגש לשרת. זה נוח למסור אותם בשורה אחת? פשוט לא נוח. אז יש שיטה נוחה יותר למסור הרבה מידע, וזה שיטת הפוסט. למה? כי א', פה אתה יכול לרדת שורות, אתה לא מוגבל בשורה אחת, זה יותר נוח. ב', לא מוגבל גם מבחינת אורך, ושוב, בגט אתה מוגבל מבחינת כמות המידע שיכול למסור, ולכן נשתמש בגט כדי לבקש מידע מהשרת, ומקסימום להוסיף עוד כמה פרמטרים על הבקשה, ונשתמש בפוסט כשאנחנו רוצים למסור מידע לשרת. קח את רשימת הסטודנטים, שמור אותם בדאטאבייס שלי. קח את פרטי האשראי שלי, כי אני רוצה לבצע הזמנה. כלומר, כשאני רוצה למסור מידע לשרת, יותר נוח להשתמש בפוסט, למרות שאני יכול להשתמש גם בגט. כדי לקבל מידע מהשרת, יותר נוח להשתמש בגט, למרות שאפשר גם בפוסט. אפשר להשתמש בשתי השיטות לשני הצרכים, אבל נהוג ונוח להשתמש בגט כדי לבקש מידע, ולהשתמש בפוסט כדי למסור מידע. אגב, יש עוד שתי מילים. יש גט, יש פוסט, יש delete ויש update. משתמשים ב-delete כדי לבקש מהשרת למחוק מידע. למרות שאני יכול גם לבקש את זה בעזרת גט, זה תלוי איך השרת בנוי. משתמשים ב-update כדי לבקש מהשרת לעדכן משהו במידע שלו, למרות שאני יכול לעשות את זה גם עם גט ופוסט. לא חייבים להשתמש, אפשר לעשות הכל עם גט, אפשר לעשות הכל עם פוסט. אבל נהוג ונוח, גט, פוסט, delete ו-update, כדי להפריד בין התרחישים, ובפרט פוסט כדי למסור מידע לשרת, גט כדי לקבל מידע מהשרת, לבקש מידע מהשרת. האם עד כאן ברור? yes או raise? yes, raise אם משהו לא ברור. יופי. עד כאן טים ברנרס-לי, ועד כאן התובנה שאנחנו רוצים להשתמש בטכניקה הזאת, אנחנו רוצים להשתמש בהמצאה שלו. אבל את זה אנחנו נעשה אחרי הפסקה נוספת, אנחנו נעשה הפסקה קצרה יותר של 10 דקות, אתם יודעים מה, בגלל שעכשיו לא עגול, אז נעשה הפסקה יותר קצרה מ10 דקות, נעשה הפסקה של 7 דקות, וניפגש עוד 7 דקות. טוב, אז לפני ההפסקה אמרנו, א', שאנחנו רוצים להשתמש בטכנולוגיה, בטכניקה, ביכולות של טים ברנרס-לי, ב', אנחנו לא רוצים HTML, אנחנו רוצים XML, ג', זה לא מספיק. מה שטים ברנרס-לי נותן לנו זה כמעט כל מה שאנחנו צריכים, אבל זה לא מספיק. למה? כי כשאני עכשיו פונה לשרת, לא זה, רגע, כשאני פונה לשרת ומבקש ממנו get milk types, כמו פה, כרגע השרת שרץ במחשב השני, שנותן לי את הקובץ הזה של milk types.xml,
הוא שרת טיפש. טיפש זה דבר יחסי. טיפש במובן שכל מה שהוא יודע לעשות זה רק לתת לי את הקבצים שאני מבקש, ואם אגב אני אבקש משהו לא תקין, בואו ננסה לעשות את זה. נדגים למי זה היה? יאיר, מה קורה אם אתה מבקש משהו? אז בואו נבקש משהו לא תקין. get דוגמה בטעות, כן? ואז הוס גיא עונה. מה השרת יענה? ניחשתם נכון, הוא יענה, רגע, נרים את זה למעלה, הוא יענה 404, not found. עד כאן זה שרת בסיסי, אבל חוזר רגע לתרחיש הרגיל, שנייה, הנה אני מבקש משהו תקין, אבל אני רוצה לצורך העניין, למשל סימן שאלה, price limit שווה 8.50, אוקיי? השרת שכרגע רץ במחשב הזה, guyronen.net, הוא לא שרת של מגה בעיר, הוא שרת של טים ברנרס-לי, שרת בסיסי. הוא לא יודע מה זה price limit. הוא לא יודע לקחת את הקובץ XML ולפלטר אותו לפי משהו ספציפי. ואגב, לא מדובר רק על פילטורים. יכול מאוד להיות שאני רוצה בכלל שהוא יחשב לי משהו וייתן לי, שייצור משהו וייתן לי. כלומר, מדובר על שרת סטטי, שיודע לתת לי קבצים שקיימים, או לא לתת לי קבצים שקיימים, או להגיד לי not modified, או דברים עשינו מזה. אני רוצה לממש שרת דינמי, שרת חכם, שרת שיודע לייצר תשובות on the fly, שרת שיודע לקבל בקשות, לקחת נתונים מהדאטאבייס שלו ולייצר תשובה עם לוגיקה מסוימת. כלומר, אני רוצה לדעת להיות יכול לייצר XML, אבל בצורה דינמית, בצורה לוגית. אז זה עוד דבר שאנחנו רוצים לדבר עליו, איך לייצר XML באופן דינמי על בסיס לוגיקה מסוימת. זה דבר אחד. כדי לדעת לעשות את זה, אני רוצה שנגיד עוד כמה מילים על XML. אז בואו נרחיב קצת את היריעה לגבי XML. אז קודם כל, כמו שכבר ראינו, מדובר במידע טקסטואלי. אגב, כיום הרבה פחות פופולרי מהפורמט היותר פופולרי, החדשני יותר, שנקרא JSON. חדשני זה דבר יחסי, הוא כבר לא כזה חדשני, יחסית ל-XML הוא חדשני יותר, אבל אני לא רוצה היום לדבר בכלל על JSON, כי זה לא מעניין אותנו בשיעור היום, לא בגלל ש-JSON הוא טוב, JSON טוב יותר, אבל פשוט לא מעניין אותנו לערבב את כל הנושאים האלה. אז בואו נתמקד ב-XML, כבודו במקומו מונח. אז להלן דוגמה לפורמט במידע XML. עכשיו, מה שרציתי להראות לכם זה שב-XML אפשר לתאר לא רק מידע, אלא גם אפשר לתאר את החוקיות של המידע. מה הכוונה חוקיות של מידע? לדוגמה, יש פה עכשיו קובץ XML שלא מתאר חשבון בנק. רגע, בואו נתרכז בדוגמה הקודמת. יש פה שני חשבונות בנק, אתם רואים? חשבון בנק פעיל, חשבון בנק סגור. בחשבון בנק הזה יש 5,200 שקל, כן? זה NIS, New Israeli שקל, כן? וזה המספר שלו. בחשבון הסגור יש 19,100 דולר, USD, וזה המספר שלו. ואת כל המידע הזה הבנתי, הוא די מתאר את עצמו, מה שנקרא, אבל עדיין אני יכול לתאר את החוקיות, את המטה-דאטה של המידע בעזרת XML. כלומר, כאן יש XML שמתאר את החוקיות של המידע. מה הכוונה חוקיות של המידע? הוא אומר לי ככה, יש complex type, שזה אובייקט מורכב, מה שנקרא account, ACCT, יש לו attribute, סטטוס, שימו לב שפה השתמשנו ב-attribute, זה נקרא attribute, בתוך התגית, אתם רואים, זה מידע בין תגית פותחת לתגית סוגרת, אבל זה מידע שנמצא בתוך התגית, אז בתוך תגית אפשר לייצר מידע עם attribute'ים בתחביר הזה, ובין פותחת לסוגרת אפשר לשים, זה נקרא אלמנט, תגית פותחת סוגרת זה אלמנט, וזה נקרא attribute, ובין פותחת לסוגרת אפשר לתת sub-elements, ואז זה אלמנט מורכב. יש לנו complex type, יש לנו attribute על ה-complex type שנקרא סטטוס, הוא מסוג string, ויש לנו sequence של אלמנטים כ-sub-elements, אחד זה description, השני number, שלישי type ו-balance. שימו לב שפה לא השתמשנו ב-description, כלומר כרגע אין description ל-account האלה, אבל אפשר לתת, אפשר. עכשיו עוד דבר, שימו לב שאני יכול לתאר את הסוג של הנתון, כן? number מסוג string, זה המספר חשבון,
אבל הבלנס, היתרה, זה מסוג דצימל. כלומר, יש לי פה XML, שבעזרתו אני מתאר את המטה-דאטה של המידע. לא את המידע עצמו, את המידע אודות המידע. עוד דבר זה שאפשר להפוך את החוקיות ליותר ספציפית. שימו לב לדבר הבא. אני יכול להגדיר אלמנט מסוג טייפ, זה הדבר הזה, להגדיר שהוא מבוסס על סטרינג, USD זה 3 אותיות, זה מבוסס על סטרינג, אבל יש לו עוד restriction pattern, שזה בעצם איזשהו regular expression, שאומר בדיוק 3 אותיות גדולות מ-A עד Z. כלומר, אם עכשיו מישהו ייתן לי פה חשבון בנק מסוג, ובסוג הוא ייתן אותיות קטנות, או 4 אותיות גדולות, או מספרים, או כל דבר שהוא לא 3 אותיות גדולות, אני יכול איכשהו לבדוק את החוקיות של המידע ולאכוף את החוקיות וכן הלאה, כלומר, הגדרתי כאן, והנה באמת רואים שאנחנו משתמשים שוב פה בטייפ, במקום מסוג סטרינג, אתם רואים פה טייפ מסוג סטרינג, אז פה אנחנו רואים טייפ מסוג account type code, כלומר, הגדרתי סוג חדש. יש סטרינג, יש דצימל, ועכשיו יש גם את הטייפ הזה שהוא מבוסס על סטרינג, אבל הוא חייב להיות 3 אותיות. כלומר, מה שאני בא לומר, זה שב-XML אפשר לייצג לא רק מידע, אלא גם לייצג סוגים, טייפים, מה שנקרא typed data, ולייצג מטה-דאטה, וזה היה קצת הרחבת היריעה על XML, אבל אני רוצה לקפל את הסוגריים שהרגע פתחתי על XML. XML הוא לא הפוקוס של השיעור שלנו, אלא רציתי שיהיה לכם עוד טיפה מושג לגבי הדבר הזה, ולא רק פורמט טקסטואלי לייצוג מידע. אגב, אחד היתרונות של XML על פני JSON, ל-JSON יש 2 יתרונות מאוד בולטים על XML. אחד, JSON רזה יותר, חסכוני יותר. 2, הוא מתאים ככפפה ליד ל-JavaScript, JavaScript Object Notation, JSON, לא נפרט, לא נדגים. היתרון של XML, לעומת זאת, שאפשר לאכוף בו מטה-דאטה וחוקיות של מידע, מה שאי אפשר ב-JSON, שהוא הרבה יותר פרוץ ודינמי ופרי סטייל וכן הלאה וכן הלאה. עד כאן השוואה בין XML ל-JSON, שהיא בוודאי הייתה על קצה המזלג, בלי להדגים, בלי לפרט, יותר מדי, כי זה לא הנושא שלנו עכשיו. סגרנו על XML, ועכשיו בעצם אנחנו עוברים לחלק האחרון של השיעור, שהוא מלדבר על הרקע ועל העקרונות ועל הקונספטים, ועל טים ברנרס-לי, ועל HTML, ועל HTTP, ועל GET, ועל POST, ועל firewallים, ועל HTTP request, ועל HTTP response, ו-XML, עוברים מכל זה לתכלס. מה זה אומר תכלס? משימה. אני רוצה לממש מגה בהיר, כלומר שרת, שיודע לקבל בקשות HTTP, לנתח אותן, ולהחזיר תשובות ב-XML, אבל באופן דינמי, כלומר לא קבצי XML מוכנים מראש, אלא נתונים שהשרת יודע לשתות מאיזשהו דאטאבייס, או לייצר on the fly בגלל לוגיקה מסוימת, לייצר מהנתונים האלה XML, ולהחזיר בתור response את ה-XML בבאדי של הרספונס. זה השרת שאני רוצה לייצר. על בסיס שרת קיים, שכבר מישהו מימש לפניי, שהוא Web Server בסיסי. אני לא הולך להמציא את הכל from scratch, 404, 304, 500, הוא יודע לענות הכל. אני הולך להזריק לתוך השרת הזה עוד קצת שכל, זה יהיה המשימה שלי, לא לממש את השרת from scratch, אלא לממש עוד קצת שכל, שאני הולך להזריק לשרת, שהוא השכל שיודע לנתח את הבקשה ולייצר את הבאדי של הרספונס. לא לקלף את הריקווסט, לא לייצר את ההדרים של הרספונס, את זה כבר עשו לפניי, רק את הבאדי של הרספונס, את התוכן עצמו, אני רוצה לדעת לממש בעצמי. ומשימה נוספת, לממש קליינט, מישהו שיודע לפנות לשרת כזה, לשלוח לו HTTP response, HTTP request, עם פרמטרים וכן הלאה, לקבל את הרספונס, לקלף מהרספונס את ההדרים של ה-200, אוקיי, 404 וכן הלאה, לקחת את הבאדי, שזה XML, ולפרסר, פרסינג את ה-XML הזה, כדי בעצם להשתמש בנתונים עצמם, ולא ב-XML, באופן אפליקטיבי כלשהו. או במילים אחרות, אני רוצה לממש קליינט וסרבר, הסרבר הוא בעצם XML Web Service, XML כי אנחנו הולכים להשתמש ב-XML בתור השפת נתונים, Web Service כי זה שירות שהשרת נותן בעזרת HTTP, שזה ההמצאה של טים ברנרס-לי, שקוראים לה
Web או www או World Wide Web. ולכן, אם נחזור להתחלה, XML Web Services, שרת שנותן שירות over the internet ב-HTTP, בשיטות של טים ברנרס-לי, ועם body מ-XML. אגב, אפשר לממש גם JSON Web Service, או כל דבר אחר. במקרה הזה, Web Service ב-XML. אז האם עד כאן, לפני שאנחנו עוברים לשלב של התכלס ותכלס עושים את זה, האם עד כאן ברור? אם כן, yes. שאלות, מענות, טענות, רייז הרמת יד. אוקיי, אז אין שאלות, הכל ברור. בואו נעבור לתכלס. לתכלס זה לפתוח ויז'ואל סטודיו, אז בואו נפתח ויז'ואל סטודיו. שימו לב, בוויז'ואל סטודיו אני יכול לממש גם את השרת וגם את הקליינט. אז בואו קודם כל נממש חלק מהקליינט, אוקיי? אז אני פותח ויז'ואל סטודיו, אני מתחיל רגע מהמקרר. רוצה לבנות, זאת הייתה המשימה, לבנות את התוכנה של המקרר. אז אמרנו WinForms Application, אז New Project, בואו נבחר את התיקייה שבה אנחנו רוצים לממש את זה, זאת התיקייה, והפרויקט יהיה מסוג Windows Forms Application, אמרנו מראש, המקרר זה Windows Forms Application, נקרא לאפליקציות מקרר, מקרר. Windows Forms Application כולנו יודעים לממש, אז בואו נגדיל רגע את החלון שיהיה לנו יותר נוח, וגם נגדיל קצת את הפונט שלו, אז רק רגע, תנו לוויז'ואל סטודיו טיפה להתאושש, זה נפתח לי פה בצד אם אני לא ראיתי, וכאן אני בוחר פונט בגודל 11, זה גם מגדיל לי את כל החלון, אני לא צריך חלון כזה גדול, בואו נקטין אותו קצת, יופי, אז עכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים כאן, אנחנו הולכים לשים כאן כפתור, מתחת לכפתור, אתם יודעים מה לא, בואו נתחיל אחרת, אני הולך להדגים לפני זה עוד תת הדגמה, אז אני הולך לשים פה טקסטבוקס, ליד הטקסטבוקס אני הולך לשים לייבל, ממש בזריזות, רגע, למה הוא לא מתיישב, רגע נעשה הפוך, שים כאן לייבל, ניישר את הטקסטבוקס לפי הלייבל, יופי. בלייבל הזה אנחנו הולכים לכתוב first name, ואז הלייבל יצא קצת גדול, אז צריך להרחיק את הטקסטבוקס הזה. אוקיי, ואז עוד אחד, ועוד אחד, ונניח עוד אחד. אז זה יהיה first name, זה יהיה last name, זה יהיה נניח ID, וזה יהיה נניח אימייל. יופי. וכאן לטקסטבוקס הזה אנחנו נקרא בזריזות טקסטבוקס first name, ולטקסטבוקס השני אנחנו נקרא טקסטבוקס last name, ולטקסטבוקס השלישי נקרא טקסטבוקס ID, ולטקסטבוקס הרביעי אנחנו נקרא טקסטבוקס אימייל, וכמובן זה לא ID name, זה ID, סתם כדי להיות נחמדים. אוקיי, בכפתור הזה יהיה כתוב, רק רגע, button create student, אוקיי, ותכף תבינו מה הקשר בין סטודנטים לבין מקרר, ומה הקשר בין first name, last name, תכף הכל יהיה ברור, כי אני מזכיר, אני עכשיו עושה תת הדגמה. אוקיי, אז first name, לא, מה רציתי פה? create student, אוקיי? יופי. מתחת לכפתור אני הולך לשים list box, list box, הוא ברח לי. הליסט בוקס הזה אנחנו נקרא list box students. מצוין, וכבר ניצור כפתור נוסף כדי לא לבזבז זמן, שנקרא לו save selected, וכפתור, נכתוב עליו גם save selected, תכף תבינו הכל, save selected, וכפתור נוסף, נכתוב עליו save all, וכפתור נוסף שנכתוב עליו, רגע, אני אוהב סדר,
נכתוב עליו load from XML. לכפתור הזה אנחנו נקרא button load XML, ולכפתור הזה אנחנו נקרא save all, ולכפתור הזה אנחנו נקרא save selected, קראנו לו כבר, וזה create, יופי, יש לנו הכל. מה אני רוצה רגע להדגים? אני רוצה להדגים את הדבר הבא. כשלוחצים על כפתור create student, נוצר אובייקט מסוג student, שהנתונים שלו זה מה שהמשתמש מזין כאן. האובייקט הזה יתווסף לרשימת סטודנטים, ורשימת הסטודנטים תוצג פה בליסטבוקס. אז אני בעצם מייצר עוד ועוד ועוד סטודנטים בעזרת הכפתור הזה והטקסטבוקס. אוקיי, שלב הבא, אני ארצה לבחור את אחד הסטודנטים, ולשמור את הנתונים של הסטודנט, נניח את השם פרטי של המשפחה, ID ואימייל, בקובץ XML. כלומר, אני רוצה להדגים איך אני יוצר XML מנתונים באופן דינמי. אחר כך אני רוצה להדגים איך אני שומר את כל הנתונים של כל הסטודנטים בקובץ XML, שוב, כדי להדגים גם את זה. ובסוף, שוב, זה הכל חלק מתת ההדגמה, אנחנו לא בונים את המקרר, אנחנו קודם רגע מתמקדים בסיפור של ה-XML. בסוף אני ארצה את הפעולה ההפוכה. לוקחים את הקובץ עם הסטודנטים עם ה-XML, טוענים אותו, קוראים עם א', פארסינג, ומייצרים אובייקטים ושמים את זה פה ברשימה, כלומר את הפעולה ההפוכה. האם המשימה ברורה? אם כן, יש. שאלות מענות טענות אודות המשימה, בהרמת יד. למרות שהיא תהיה יותר ברורה, כשאני פשוט אממש אותה, אז סתם הייתה הזדמנות לשתות מים. בקיצור, בואו נממש את זה. איך מממשים את כפתור Create Student? מאוד פשוט. אני צריך מחלקה שנקראת Student, יש לי אותה בסניפט, הכינותי מראש מחלקה, Class Student, First Name, Last Name, Email ו-ID. איזה כיף. אגב, ה-to-string שלה הוא כבר to-string נחמד, יודע לקחת את ה-First Name, את ה-Last Name ואת ה-ID, ולהציג לי אותו במין טקסט נחמד כזה של First Name, Last Name וסוגריים של ה-ID. האם המחלקה Student ברורה? אם כן, yes. שאלות מענות טענות בהרמת יד. סתם מחלקה Student. לא יותר מדי מרגש. יופי, אז יש לי מחלקה Student, ועכשיו אני הולך לעשות את הדבר הבא. אני הולך להחזיק פה רשימה, list של Student, אוסף של Students, נקרא לזה M Students באופן מפתיע, וגם כבר לייצר אותה, זה יהיה private member, בסדר. ועכשיו, כל פעם שלוחצים על כפתור Create Student, אני הולך לייצר אובייקט מסוג Student, Student שווה New Student, ואז מאוד פשוט, student.firstName שווה לטקסטבוקס firstName.text, וניחשתם נכון, ככה לגבי גם השאר. ה-last name זה טקסטבוקס lastName.text, ויש לנו גם, זוכרים את אימייל, אז זה יהיה האימייל, והאחרון חביב זה ה-ID, זה יהיה טקסטבוקס ID.text. מה אני עושה עם הסטודנט הזה? מוסיף אותו לרשימה, add student. ולא רק זה שאני מוסיף אותו גם לרשימה הזאת, אני גם הולך לליסטבוקס של הסטודנטס, .items.add, ומוסיף את האובייקט הזה לליסטבוקס של הסטודנט. אם אני לא אעשה שום דבר מיוחד, מה שנראה בליסטבוקס זה את ה-to-string של האובייקט הזה. ה-to-string של האובייקט הזה זה הדבר הזה. האם זה ברור? אם כן, yes. אם משהו לא ברור בזה, הרמת יד, ברייז. אוקיי, זה ברור. אז בואו נראה, בואו ננסה את זה, למרות שזה ברור שזה עובד, אבל בואו נראה שזה עובד בכל זאת. אז אבי, רון, ID 12345, ואימייל avi@ron.com. create student, הנה אבי רון, סוגריים, התעודת זהות, שזה בעצם ה-to-string שלו, בסדר? אז כן, ה-to-string זה first name, last name, ובסוגריים תעודת הזהות, יש לנו אחד, ויש לנו גם את ניר גא, תעודת זהות 2222, וניר גא, בואו נראה שזה בסדר, create student, יש לנו גם את ניר גא. האם עד כאן ברור? אם כן, yes. רייז לשאלות מענות טענות, משהו לא ברור.
בסדר, אז אני מייצר עוד ועוד אובייקטים של סטודנט, אני מוסיף אותם לרשימה, גם הרשימה הזאת, וגם הרשימה של הליסטבוקס. זה מה שהדגמתי עד עכשיו. אוקיי, המשימה הבאה היא כפתור Save Selected, כלומר, אני רוצה לבחור את אחד הסטודנטים, נניח את זה, או כל סטודנט אחר. בלחיצה על הכפתור Save Selected, אני רוצה לייצר מהאובייקט הזה סטרינג בפורמט XML, ולשמור את הסטרינג הזה לקובץ. אוקיי? זה מה שאני רוצה לעשות. המשימה ברורה? אם כן, yes. האם המשימה ברורה? יופי. בואו נממש. אז בלחיצה על כפתור Save Selected, אני מגיע לכאן, וכאן אני רוצה בעצם לקחת את ה-Selected מה-Listbox. אז ל-Listbox יש Selected Item, אוקיי? אז אני בודק אם Selected Item שונה מנהל, או אתם יודעים מה, בואו נעשה רגע אחרת, נקודה, Selected Items נקודה count שווה 1, כלומר יש לי בדיוק Selected Item 1, כי ב-Listbox אפשר לבחור גם כמה, ובא לי לחייב לבחור 1. אז אם Selected Items נקודה count שווה 1, אז Object Selected שווה Listbox Students נקודה Selected Item, עכשיו למה Object? כי הרי Listbox לא יודע מראש איזה אובייקטים אני הולך לשים בו, אז הוא מוכן לקבל כל אובייקט, נכון? לא חדש לכם, הוא מקבל אובייקט. ולכן ה-Selected Item שלו הוא Object. אני יודע שה-Selected Item שלו הוא Student, נכון? אז אני יכול לקחת את ה-Object שלו as Student, ואז אני בעצם מחזיק אותו כ-Student, כי זה גם מה שנתתי לו. הוא לא יודע את זה, ולכן עשיתי Downcasting. האם זה ברור? אם כן, yes. משהו לא ברור בזה, שורה 36, Raise. אוקיי, זה ברור. מעולה. מה אני עושה עם ה-Selected Student הזה? אני יודע מה ה-first name שלו, האימייל שלו, אבל אני רוצה עכשיו לייצר string XML. אני רוצה לקחת, למשל, בוא נבנה את הסטרינג הזה, יש לי פה notepad פתוח, יופי. אני רוצה בעצם דבר כזה, אני רוצה first name, פותחת סוגרת, נכון? תגית, ו-last name, ו-email ו-ID, אז תנו לי רגע להשלים פה את הדוגמה. שנייה, אני אשלים אותה. אחת, קצת מעצבן לעבוד עם notepad, אבל לא נורא, email ו-ID. אני בעצם רוצה ליצור סטרינג כזה, נכון? כשבתוך הסטרינג אני רוצה לשבץ את ה-first name, לשבץ את ה-last name, לשבץ את האימייל וכן הלאה וכן הלאה. אז אני מכין פה פורמט, הנה הכנתי פורמט, בואו נשתמש פה ב-string XML פורמט, שווה לדבר הזה, שטרודל ונרד שורה ונשים פה את הפורמט, זה הפורמט, אוקיי? האם ברור שזה הפורמט? אם כן, אז yes. שאלות מענות טענות לגבי הפורמט? יופי. ועכשיו בעצם אני אומר ככה, string פורמט, זאת אומרת string XML, או student XML, ה-XML של הסטודנט, זה בעצם string פורמט של הפורמט הזה, XML פורמט, ועכשיו לתת את הנתונים, שזה student.first name, נכון? איפה הוא? ה-selected קראנו לו. selected.first name, זה הפרמטר הראשון, selected.last name, selected.email וכן הלאה. אז זה last name, זה email וזה ID, ויש לנו את ה-XML של הסטודנט, ועכשיו את ה-XML הזה אני רוצה לשמור בקובץ, וזה לא החלק שמעניין אותי כרגע. כי לשמור סטרינג בקובץ, זה לא מה שהתכנסנו לכבודו כרגע, זה לא הנושא. הנושא זה ליצור XML בצורה דינמית, נקרא לזה. אז הנה, יצרתי XML. האם ברור שאפשר ליצור ככה את ה-XML? האם כן? אם משהו לא ברור, ברז. אם הכל ברור, yes. אבל, אם אני אעבוד בצורה הזאת, ומחר אני ארצה נניח להוסיף שדות לסטודנט, אני אצטרך לשנות את הקוד הזה. הקוד הזה הוא מאוד ספציפי לאיך שכרגע בנוי סטודנט. זאת אומרת, הקוד הזה הוא לא maintainability.
אנחנו אוהבים קוד maintainability, אנחנו רוצים שאם בעתיד לסטודנט יהיה עוד שדה, age, אפשר יהיה לא לשנות את הקוד, כלומר אני רוצה שיטה שלא נצטרך לעדכן אותה אם האובייקט משתנה. זה מה שאני רוצה. אז כדי לעשות את זה אני נזכר רגע ברפלקשן. דיברנו על רפלקשן גם בקורס, וגם בקורס על דיזיין פאטרס מי שעשה וכן הלאה, או מי שעושה. אז רפלקשן, בואו נזכר. אני מזכיר, בקורס דיברנו עליו בסרטון על הירושה מאובייקט. סרטון על ירושה מאובייקט, דיברנו על זה שאני יכול לקחת כל אובייקט ולהגיד לו get type. get type מחזיר לי אובייקט מסוג type, נקרא לו type of selected. כלומר, אני רוצה לדעת מה הסוג של האובייקט שנבחר. למשל, אני עכשיו אומר לו type of selected, אז אני יכול לשאול אותו נקודה name, מה זה במקרה הזה? student, זה השם של הטייפ. נכון, עכשיו, אם אני אומר לו get properties, הוא בעצם נותן לי ברשימה של properties, אני יכול לעשות עליה for each, אז for each property info, זה נקרא. for each property info, prop נקרא לזה. in, מה אני אומר לו? אני אומר לו, תן לי את רשימת כל הפרופרטיז שלך. תכתבו לי בצ'אט, נראה אם הבנתם. כמה פרופרטיז יהיו ברשימת הפרופרטיז של הסלקטד הנוכחי? תרשמו לי בצ'אט בזריזות, נראה אם הבנתם. 4 פרופרטיז, בדיוק. אז עכשיו יש לי בעצם את כל הפרופרטיז, ועבור כל אחד מהם אני יכול להגיד לו get value, תן לי את ה-value, במקרה הזה זה יהיה אבי או רון או כל דבר אחר, ואני יכול להגיד לו גם name, מה השם של הפרופרטי. ה-value, object value, זה יכול להיות כל מיני, זה יכול להיות string, bool, char, כל מיני values, לכן object. value זה prop, נקודה get value. get value, אני צריך לדעת לו את האובייקט שממנו אני צריך לדעת את ה-value, האובייקט זה ה-selected, אוקיי? אובייקט, מערך של אינדקסר, אם מדובר באינדקסר, פה אני נותן לו עכשיו נל, כי אני לא רוצה, עזבו את הנל, אני לא רוצה לסבך לכם את ההסבר. אני רוצה, תן לי מתוך ה-selected את ה-value של הפרופרטי הזה, אוקיי? ו-string name, זה ה-property name, השם של הפרופרטי. first name, זאת אומרת, זה ה-name, וזה ה-value. זה ה-value. יופי. מה אני עושה איתם? ניחשתם נכון, יש לי פה את הפורמט, בואו נשים רגע את הפורמט. נשים פה רגע string XML, הוא יתחיל מ-string rec, ועכשיו פה דבר כזה, XML נקודה פלוס שווה, אני מוסיף string format, שיש פה את התגית הפותחת, זאת התגית הפותחת, ולידה יהיה את התגית הסוגרת, וביניהם יהיה את ה-value. כלומר, פה בא ה-value, ובפותחת וסוגרת בא השם, נכון? אני שם פה את name, שנכנס ל-0,0, ואת value, שנכנס ל-1. ואני בעצם בונה פה תגית נוספת, כלומר את התגית הזאת, ואחר כך את התגית הזאת, זה בפוריץ', ואחר כך את התגית הזאת. אני לא עושה את זה ככה, אני עושה את זה ככה. עכשיו שימו לב לקוד הזה, בסוף הפוריץ' הזה בעצם יש לי ב-XML 4 תגיות שמבוססות על 4 הפרופרטיז, כל אחד מהם, name, value, סוגר, name, ובסוף יש לי XML שאותו אני צריך לשמור בקובץ. א', האם עד כאן ברור? אם כן, yes. raise, אם משהו בזה לא ברור. הכל ברור, מדהים. בטוח, אין שאלות. זה הזמן. לא יתחרר אחר כך. אין שאלות. מדהים. אז תראו איזה יופי. הקוד הזה לא הולך להשתנות. אם בעתיד אני אוסיף לסטודנט עוד properties, נכון? כלומר, extensibility. מה שעוד יפה בקוד הזה, זה שבעצם הוא לא קשור לסטודנט בכלל. כלומר, הוא לא רק extensibility, maintainability, הוא גם reusable.
או בסלנג שלנו, reusability. כלומר, אם הוא לא ספציפי לסטודנט, בוא נשתמש בו גם אם אני ארצה לעשות XML serialization ל-customer, או ל-vehicle, או לכל אובייקט אחר. אני פשוט עושה עליו reflection ובודק מי זה מי למה כמה. כלומר, הקוד הזה הוא לא ספציפי לסטודנט, ולכן הוא reusable, maintainable, extensible, הוא אחלה, אני הרבה יותר רוצה אותו. ואז אני יוצר ואני אומר, רגע, אם הוא כל כך reusable, והוא לא קשור לסטודנט, אז מה הסיכוי שאני הראשון שחושב עליו? מה, אף אחד לא מימש קוד כזה לפניי? בוודאי שכן. כלומר, יש איזה ג'ון במייקרוסופט שחשב על זה לפניי, ואמר, בוא נממש קוד שיודע לקחת כל אובייקט, וברפלקשן לעשות לו XML פורמטינג, או מה שנקרא XML serializing. האם עד כאן ברור? אם כן, yes. ראי איזה שאלות מענות טענות. ומי שעושה או עשה את הקורס Design Patterns, אז מכיר את הסיפור הזה, אבל לא כולם. לא כולם כאן במצב הזה. אוקיי, אז בואו נכיר ונשתמש. שימו לב, במקום לעשות את זה בעצמי, אני משתמש ב-XML Serializer. Serializer. המחלקה הזאת נמצאת ב-namespace, using system XML serialization, הוספתי את ה-namespace הזה עכשיו לשורה 9, המחלקה XML Serializer שהולכת לעשות הדבר הזה בשבילי, ג'ון מימש אותה כבר בשבילי, נמצאת כאן ב-namespace, הוספתי את ה-namespace, בוא נקרא לזה Serializer, אוקיי, אני מייצר XML Serializer, והוא מבקש בקונסטרקטור שלו את הסוג, כלומר את ה-selected.getType, הוא אומר, תן לי את הטייפ, אני כבר אקח את זה משם. מה זה אומר אני כבר אקח את זה משם? אני אומר לו, תסרלז לי, serialize. כשאני אומר לו serialize, אני צריך להגיד לו לאן לסרלז, כלומר, האם string XML זה התוצאה של ה-serialize, ואגב, אני צריך להגיד לו גם את מה לסרלז, כלומר, תסרלז לי את ה-selected. נתתי לך את הטייפ, אבל עכשיו אני גם נותן לך את האובייקט עצמו. אותו אני רוצה שתסרלז לי. אבל שימו לב שהמתודה serialize לא מחזירה XML. אם היא הייתה עובדת בצורה כזאת, היה מאוד קשה לעשות serializing למידע רב, כי זה אומר ליצור בזיכרון עכשיו מגה, 2 מגה, 5, 10, מידע רב. הדרך לייצר מידע רב היא בעזרת סטרימינג, כלומר, לשפוך את המידע הרב או לזיכרון או למחשב אחר או ל-hard disk, לקובץ. ולכן אני נותן לו בתור פרמטר ראשון איזשהו פייל סטרים, סטרים שעובד עם קובץ. אני לא רוצה לנפח יותר מדי על העניין הזה של עבודה מול קבצים, אבל אני רק אומר באופן כללי שאפשר לעבוד עם כל מיני סוגים של סטרימים. יש לנו Network Stream, יש לנו memory stream, יש לנו file stream, בסדר? יש לנו כל מיני סוגים של סטרימים, ואנחנו יכולים לעשות הזרמה של בייטים לכל מיני טרגטים. במקרה הזה, אנחנו הולכים file create, אנחנו הולכים לייצר קובץ חדש, create, לתת לו פה שם, נניח נקרא לו, בשם הזה, students.xml, או סליחה, selected.student.xml. זה השם של הקובץ שאני רוצה ליצור, הסטרים הולך לעזור לי לעבוד מול הקובץ הזה, וזה הסטרים שאני גם נותן כאן, סטרים. עכשיו, בסוף אני גם אומר לסטרים הזה, close, אני רוצה לסגור את הקובץ, ובגלל שאני רוצה גם להתנתק ממנו ולא לתפוס אותו ושהוא לא יהיה תפוס, שאני אוכל למשל לפתוח אותו בנוטפד, אז אני גם מבקש dispose, לשחרר את המשאב, ודיברנו על dispose בקורס. אני מבקש לשחרר את המשאב שאתה אחראי עליו. אם לא הייתי עושה dispose, הייתי יכול לעשות close, open, close, open. לשחרר את המשאב, זהו. עכשיו אפשר לפתוח אותו גם בעריכה, בנוטפד וכן הלאה. את כל הדבר הזה, אני עושה כדי בעצם להשתמש ב-serializer, להפוך את ה-selected student ל-XML, ולהזרים
את ה-XML הזה לקובץ XML במקרה הזה. בואו נבדוק, בואו ניתן פה איזשהו message box, נקודה, show, saved, שנדע שזה קרה, אחרת איך נדע. בואו נבדוק, אני מזכיר לכם, פה בתיקייה כרגע אין קובץ כזה, ועוד מעט אנחנו מקווים שיווצר קובץ כזה. אז בואו ניצור סטודנטים. אבי, רון, ID 1111, אבי שטרודל רון.com, ניצור סטודנט אחד, ואלי, מה עם אלי? אלי קופטר, 222, אלי קופטר. טוב, זה מספיק בינתיים, בוא ניצור גם אותו, נבחר בהליקופטר, ו-save selected. save, כל מה שכתבנו כאן עבד, ובתיקייה נוצר לנו קובץ חדש שלפני רגע לא היה, selected student. בואו נפתח את selected student כאן ב-Visual Studio, ונראה ב-XML את הליקופטר ב-XML. first name, last name, email ו-ID, והדבר הזה נוצר בזכות הקוד הזה. כלומר, הנה אני לוקח אובייקט, כל אובייקט, כלשהו ב-C# ומייצר ממנו XML, באופן דינמי, באופן פשוט, בלי שאני צריך לממש את זה בעצמי. נכון, עברנו את הדרך הארוכה בכוונה, כדי להפנים את מה עשו בשבילי, ואם לא היו עושים בשבילי, הייתי עושה בעצמי. בהתחלה באופן ידני, עם הפורמט איפה זה היה? פה, אחר כך בעזרת רפלקשן, ובסוף בעזרת XML Serializer. האם זה ברור? אם כן, yes. שאלות, מענות, טענות בהרמת יד. מעולה, בכפתור הבא, אנחנו רוצים לשמור את הכל. זה מאוד פשוט, אני אעשה את זה בדיוק באותו אופן. רגע, נעצור את הריצה. אז אני רוצה לשמור את כל הסטודנטים, לא רק selected. זה יהיה מאוד מאוד דומה, אני אעשה את זה במקום עם selected student, אז נקרא לזה students.xml, והפעם ה-serializer הולך לסרלז את כל הסטודנטס שלי, mstudents.getType, ופה אני נותן לו את mstudents, לא רק את ה-selected, את כל הרשימה, תהפוך לי ל-XML, ושים בקובץ. זה כל מה שהייתי צריך לעשות. בואו נבדוק את זה. לפני זה, יש פה דבר מעצבן, שימו לב שה-tab order של הפקדים פה הוא לא מסודר, ואז אני לא יכול לעבור עם tab, ואני צריך להשתמש בעכבר, ואני שונא את זה, אז אני אגלה לכם טריק, ואני לא הולך להסביר, אז מי שמפספס לא נורא. יש כאן איפה זה? שכחתי בעצמי איך עושים את זה לרגע. view, tab order, יופי, ואז אני לוחץ כאן, ואני מסדר פה את הטאבים של הפקדים, כדי שלא אצטרך להשתמש בעכבר. מעולה. מה זה נותן? אם לא הבנתם עד עכשיו, אז הנה ההדגמה. זה נותן שעכשיו אני כותב פה מאיה, טאב, מקפיץ אותי לטאב הבא שרציתי. אז עשיתי טאב אורדר, מקודם זה לא היה מסודר ככה. מכירים את המעתיקנית של הכיתה, מאיה צלח. מכירים אותה? מאיה צלח? יש לה תעודת זהות 111, והשם הפרטי שלה זה מאיה, והשם המשפחה שלה זה צלח, וזה מאיה שטרודל צלח.com. create student, הנה מאיה צלח. בואו ניתן גם לתיקיפור הזדמנות להתבטא. לתיקיפור יש תעודת זהות כזאת, ותיקיפור נסתפק בינתיים בשני אלה, זה יהיה מספיק טוב, יצרנו סטודנט. selected כבר ראינו, save all, saved, נוצר לנו קובץ חדש שנקרא student.xml שלפני רגע לא היה פה. בואו נפתח את הקובץ הזה ב-Visual Studio, נראה מה יצא לנו. הנה מה יצא לנו, למה יצא לך ב-XML, זאת אומרת שמרתי את כל הסטודנטים ב-XML בשלוש שורות קוד, כל הסטודנטים. והכפתור האחרון, load from XML. load from XML עושה את הפעולה ההפוכה, שימו לב, אני משתמש בסטרים, מבקש לנו לא ליצור, אלא לפתוח open read, לצורך העניין, את students.xml, ועכשיו אני אומר לו, במקום serialize, אני אומר לו deserialize. קח את הסטרים הזה, תקרא אותו, תשלוף ממנו את ה-XML,
תפרק את ה-XML ותייצר ב-Reflection אובייקט מסוג students. כאשר מן הסתם הוא מחזיר לי אובייקט, אני עושה ממנו קאסטינג ל-list של student. כאן הוא יודע איזה סוג של אובייקט הוא צריך ליצור. וכאן הוא לוקח את הסטרים, ולפי הסוג של האובייקט עושה רפלקשן, מנתח את ה-XML ומייצר לי את האובייקט. בסוף הדבר הזה אני אפילו לא צריך להגיד save, אני פשוט צריך ללכת ל-list box, ולהגיד לו שהדאטה סורס שלו זה ה-students. כלומר, יצרתי עכשיו אובייקט חדש, אוסף של סטודנטים מתוך קובץ. האפליקציה מתחילה ריקה, שימו לב, האפליקציה מתחילה ריקה, אין כלום, אני קורא את כל הסטודנטים מתוך קובץ XML. הוא שתה את המידע מפה, הפך אותו לאובייקטים ושם אותו ברשימה. האם עד כאן ברור? אם כן, yes. משהו לא ברור בעניין הזה של XML serialization ו-deserialization, נא ללחוץ על raise לשאלות. כן, אבישי. אבישי שואל בצ'אט, מדוע בשורה השנייה בקובץ Students XML כתוב array of students כאשר מדובר ברשימה? קודם כל, אני מזכיר למי ששכח, היצור הזה זה מערך. האם זה ברור? זה מערך. מצוין. דבר שני, ב-XML, מבחינת החוקיות, רגע, איפה אנחנו? פה. ב-XML, אין הבדל מבחינת XML בין רשימה מקושרת, למערך, לליסט, הוא לא אומר לך מה סוג מבנה הנתונים, הוא אומר לך, יש לי פה אוסף של, זה בעצם collection of, בסדר? זה הרעיון, זה לא דווקא מערך. גם אם הייתי עכשיו עושה סיריליזציה ללינקד ליסט, לרשימה מקושרת, עדיין אתה רואה פה, array of student, הכוונה היא אוסף של. אוסף סדור נקרא לזה, בסדר? האם זה ברור? יופי, שאלות מענות טענות בהרמת יד? מעולה. אז עכשיו, הרגע שכולנו חיכינו לו, אנחנו רוצים שהדבר הזה בעצם יהיה מקרר, כלומר אפליקציה שרצה במקרר, הדבר הזה הולך לפנות לשרת, והשרת הולך להחזיר XML. מהרגע שהוא יחזיר את ה-XML, רצינו להראות שאפשר מאוד בקלות לקחת את ה-XML הזה וליצור ממנו אובייקטים, ולהראות אותו כאן ברשימה למשל. למשל, תן לי מילק טייפס, הוא ייתן מילק טייפס XML, ונראה פה את המילק טייפס. אז יש לנו עוד משימה לבצע כאן, שזה לפנות לשרת, ולבקש ממנו את ה-XML ב-HTTP, זה משימה שעוד נצטרך לבצע, זה יהיה די זריז, למרבה הפלא. למה? כי את הרוב כבר מימשו בשבילנו, נכון? זוכרים, אנחנו לא ממציאים את הגלגל, זה כל היופי. ויש לנו משימה לממש שרת. גם שם זה יהיה די פשוט, כי את הרוב מימשו בשבילנו. אנחנו רק מוסיפים עוד טיפה שכל לשרת, שזה בעצם השכל של לייצר את המידע, אבל לקבל את הריקווסט, לנתח את הריקווסט, להחזיר ריספונס ולשים בתוך הריספונס את ה-XML, זה כבר עשו בשבילנו. את ה-XML אנחנו נייצר. ולייצר XML מתוך מידע, ראינו הרגע שגם את זה יודעים לעשות בשבילנו, כלומר 95% מהמשימה כבר מימשו בשבילנו, אנחנו הולכים לעשות ממש ממש מעט מכל הדבר הזה, וזה מצוין. אז קדימה, בואו נפתח שרת. זה הרגע לעשות איזושהי הכנה קטנה. אנחנו כאמור לא הולכים לפתח את השרת from scratch, אנחנו הולכים להשתלב בשרת שמישהו אחר כבר מימש לפניי. עכשיו, לפתח לוגיקה שמשתלבת בשרת, שמישהו פיתח לפניי, אפשר במגוון שיטות, במגוון טכנולוגיות, לא רק ב.NET, לא רק ב-C#, יש מגוון פריימורקים, במגוון טכנולוגיות, במגוון שפות תכנות, שאפשר לממש בעזרתם שרת, על בסיס שרת קיים ורק להשתלב בו. אנחנו עכשיו רק נדגים את אחת השיטות האלה, שהיא ממש לא בהכרח העדכנית ביותר, לא בהכרח הטובה ביותר, וזה גם ממש לא מעניין אותנו, כי מה שמעניין אותנו זה לא הפרקטיקה של ההדגמה, כמו הקונספטים שהולכים לעמוד מאחוריה, ולכן לא להתרכז בפרקטיקה ובטכנוקרטיה, אלא ברוח הדברים. יום יבוא ואתם תצטרכו לממש שרת בעצמכם, אתם בוודאות
כמעט בוודאות, לא תעשו את זה באותו אופן שאני עושה עכשיו. כן, תעשו את זה בשיטות שונות, בעזרת טכנולוגיות שונות, פרמוקים שונים. כמעט בוודאות. אין כמעט סיכוי שתעשו את זה באותו טכנולוגיה כמו שלי. מכל מיני סיבות, לא ניכנס לזה כרגע, וזה גם לא משנה. זה לא מה שמעניין אתכם. מה שמעניין אתכם זה הקונספטים, ותאמינו לי, סמכו עליי. ברגע שאת הקונספטים מבינים, כל השאר זה כבר טכנוקרטיה קלה ופשוטה יחסית, החלק הקל. להבין את העקרונות, זה החלק היותר חשוב ומעניין ורלוונטי. אז קדימה, בואו נבנה לא שרת, אלא רכיב לוגי שהולך להשתלב בשרת. באיזה שרת הוא הולך להשתלב? מי פיתח את השרת שאני הולך להשתלב בו? ניחשתם נכון, מייקרוסופט. מייקרוסופט בין היתר, יש עוד, פיתחה שרת שמאפשר לי לכתוב רכיב בעצמי, כלומר לכתוב קוד שמשתלב בו, כדי להפוך אותו לשרת שמתאים לצרכים שלי. השרת שאנחנו הולכים להשתמש בו נקרא שרת IIS, IIS זה קיצור של Internet Information Services. אגב, כדי להתקין את השרת הזה, בווינדוס 10, רגע מה לחצתי פה, כן? אתה הולך ל-Windows Features, turn Windows Features on and off, שימו לב שאתה אפילו לא צריך להוריד את השרת הזה מהאינטרנט בעצמך, אתה פשוט הולך פה ל-turn Windows Features on or off, ופותח פה IIS, Internet Information Services, מסמן פה כמה סימונים, אני לא אכנס אתכם לפרטים, כי כמו שאמרתי, הטכנוקרטיה לא מעניינת, אני סוגר, לא מראה לכם, עשיתי את זה, הכינותי מראש, התקנתי על המחשב שלי את השרת הזה, אגב, זה אותו שרת, שגם מותקן פה, זוכרים שאמרתי לכם שפה יש ווב סרבר שנתן לנו תשובות, דוגמה HTML, אותו שרת, מותקן גם פה. אז יש במחשב שלי כבר שרת, IIS, שאני הולך להשתלב בו. מאיפה הבאתי את השרת הזה? זה חלק מהפיצ'רים של Windows שאתה יכול להדליק, לכבות, להתקין, להרחיב. מייקרוסופט נתנה לי את זה בחינם. אפשר להתקין את זה על כל מחשב שיש בו Windows. איך? נתתי לכם הצצה. האם עד כאן ברור? Yes או raise לשאלות בעניין הזה. ואני בכוונה לא מתעכב על הטכנוקרטיה. היא לא מה שמעניין כאן. הלאה. מה אני צריך לעשות כדי לפתח רכיב שהולך להשתלב בשרת ואיך הוא הולך להשתלב בשרת? שימו לב, אני פותח ויז'ואל סטודיו אחר כדי להפריד בין הקליינט שלנו, זה הוויז'ואל סטודיו הזה, לבין השרת. את הוויז'ואל סטודיו האחר אני הולך לפתוח בהרשאת אדמיניסטרטור, ואני לא הולך להסביר לכם למה פתחתי אותו בהרשאת אדמיניסטרטור, אולי בהמשך אני אסביר, אבל כרגע זו נקודה שלא מעניין אותי להתעכב עליה. ויז'ואל סטודיו חדש, File, New, במקום Project, Website. אני הולך לפתח אתר אינטרנט, אבל לא אתר אינטרנט שמספק HTML, CSS ו-JavaScript למי שפונה אליו, אלא אתר אינטרנט שמספק XML למי שפונה אליו. ולכן לא אתר אינטרנט, אלא שירות אינטרנט. Web Service. ואני מזכיר שוב, מעכשיו נא לשים לב לעניין הזה. אני מדגים פה מגוון פעולות טכניות בוויז'ואל סטודיו שהן לא מה שמעניין אתכם. אל תנסו לעקוב ולזכור ולתעד וכן הלאה, כי זה פשוט, אני אומר לכם, לא מעניין אתכם. אתם מחר הולכים לעשות את זה בכלל בצורה אחרת לחלוטין. אז לא לנסות לזכור, סתם להתרשם, ולכן זה גם קורה מהר. שימו לב, כשאני הולך לפתח Web Service, זה בעצם לפתח רכיב שהולך להשתלב בשרת שכבר קיים במחשב. במקרה הזה המחשב שלי. אני מפתח במחשב שלי, local host, רכיב, בוא נקרא לו לצורך העניין מגה בעיר. אגב, אני יכול אם אני רוצה בוויז'ואל סטודיו לפתח על מחשב מרוחק, לתת פה את ה-IP או את השם של guy.ronen.net, ואז אני בעצם מפתח את הרכיב הזה כבר ישירות על המחשב האחר. אני לא אעשה את זה כרגע כי זה יסבך לנו את ההדגמה, אז בואו נפתח את השרת במחשב שאני נמצא בו כרגע, local host, זה המחשב שלי. עכשיו, שימו לב, אני הולך להראות לכם פה את התיקייה במחשב שלי, זה לא התיקייה הזאת, זה התיקייה, רגע, בוא נפתח את זה כאן, c./inetpub, www. זוכרים שבשרת, במחשב השני הייתה תיקייה כזאת, inetpub, www, גם במחשב הזה
התיקייה שמוגדרת כתיקיית השורש לענייני ווב, היא CINetPub www root. עכשיו כרגע יש בה שתי תיקיות, אחת נקראת AMPM מ-Web Service אחר שפיתחתי לפני השיעור, ועכשיו כשאני אסיים פה את הפרוצדורה, בעצם תיווצר פה עוד תיקייה, במסגרת אותה תיקיית שורש שנקראת מגה בהיר. ותכף גם נבין למה. אז הנה אני מייצר, והנה נוצרה פה תיקייה מגה בהיר. כלומר, כשפתחתי את ה-Web Project הזה, נוצרה פה בעקיפין תיקייה, שנקראת מגה בהיר, בתוך ה-root folder שמוגדר לי במחשב. ושוב אני מזכיר, לא, אל תתעכבו על העניינים הטכניים האלה. תתרשמו, התרשמות בלבד. שימו לב שבתוך מגה בהיר עכשיו נוצר לי תוכן, אחד מהם זה service.smx, זה הקובץ שאנחנו עכשיו רואים כאן, ו-appcode service.cs, שזה הקובץ שאנחנו רואים כאן. בסדר? יש פה גם service, זאת אומרת, הפרויקט הזה בעצם נמצא פה בתוך התיקייה שראינו עכשיו. אוקיי. הקובץ service.smx, ששוב נמצא פה בתיקייה, זה הקובץ הזה. אם עכשיו מישהו הולך לפנות למחשב הזה, זאת אומרת, לפנות אליו ב-HTTP, get, רווח, /מגה בהיר, /service.smx, זוכרים את הסיפור הזה? כן? get, רווח, וכן הלאה וכן הלאה. המחשב הזה, מה שראינו עד עכשיו, זה שהוא ייתן לו את ה-ASMX הזה, כמו שהוא נתן את ה-XML ונתן את ה-HTML. אבל לא כך הולך לקרות. למה? כי השרת שרץ במחשב הזה הוא שרת מיוחד, שרת HTTP מיוחד. ברגע שמבקשים ממנו קובץ XML, הוא ייתן קובץ XML, כמו שקרה פה. ברגע שמבקשים ממנו קובץ HTML, הוא ייתן את הקובץ HTML. אבל אם מבקשים ממנו קובץ ASMX, הוא לא ייתן את קובץ ה-ASMX, אלא הוא יקרא את הקובץ הזה, יפתח אותו לקריאה, יחפש בו את הנתון הזה, את האטריביוט הזה שנקרא קוד BI, ככה השרת מתנהג, השרת הולך לחפש את זה ולראות איזה קובץ C# מחובר או מקושר, אם תרצו, לקובץ הזה. ואז הוא יראה את הקובץ C# ובעצם ילך רגע לקובץ הזה. ובקובץ הזה יש מחלקה, השרת הולך לייצר אובייקט של המחלקה הזאת, ואז הוא הולך להפעיל מתודה של המחלקה הזאת. איזה מתודה הוא הולך להפעיל? זה תלוי ב-request. שימו לב, אני כבר אומר, ה-request לא הולך להיות request, רגע נעשה ככה, ה-request, שנייה, לא הולך להיות request get, אלא הולך להיות request post, כלומר, post. ב-request יהיה כתוב כאן מגה בהיר, נניח service.asmx, service.asmx, ככה, זה יהיה השורה הראשונה של ה-request. השורה השנייה של ה-request יהיה host נקודותיים, נניח השם של המחשב לא משנה כרגע, זו דוגמה. בגלל שזה פוסט, אם אני עכשיו נותן שורה רווח, אז אחרי שורה רווח לא מסתיימת הבקשה. אני צריך להגדיר פה content length, זוכרים? וכן הלאה וכן הלאה. אני לא אעשה את זה עד הסוף, אני רק אגיד שבתוך הבאדי של הפוסט, יהיה בין היתר כתוב איזה מתודה אני רוצה להפעיל, ולא וורד במקרה הזה, איזו מתודה אני רוצה להפעיל בתוך המחלקה שמקושרת לקובץ הזה, ואני הולך להגיד את זה עכשיו עוד פעם. שימו לב. אם אני אבקש את הבקשה הזאת מהמחשב הזה, הוא לא הולך לתת לי את הקובץ הזה, הוא הולך לפתוח אותו, לקרוא אותו, להבין איזה קובץ C# מקושר אליו, לייצר אובייקט של המחלקה שבקובץ הזה, ולהפעיל במחלקה את המתודה שביקשתי כאן, בפוסט בדי, ואת מה שהיא תחזיר, מה שהיא מחזירה, השרת הולך אוטומטית להפוך ל-XML, וזה יהיה ה-XML שיחזור לי בריספונס. אז בואו נבדוק. שימו לב, פה יש לי דוגמה למתודה Hello World. אני יכול לממש במחלקה הזאת עוד מתודות. למשל, string Hello Guy. עוד מתודה. פה אנחנו מחזירים את גיא. מה ההבדל בין שתי המתודות? שמתם לב, אחת מקושטת בעזרת האטריביוט הזה שנקרא Web Method, ואחת לא.
מתודה שלא מקושטת באטריביוט הזה, היא לא במשחק. private, public, protected, לא משנה, היא לא במשחק, מתודה רגילה. אי אפשר יהיה להפעיל אותה בצורה כזאת. כלומר, אם אני אבקש פה hello guy, אני אקבל הודעת שגיאה, 404. אני אבקש פה hello world, אני אקבל את ה-XML של הסטרינג של hello world. למה? כי היא לא מקושבת באטריביוט הזה. אז כאן אתה יכול בעזרת האטריביוט להחליט איזה מתודות הן במשחק ה-HTTP, ואיזה מתודות לא. אז עכשיו, כדי לקדם בזריזות, כי אנחנו כבר באיחור, אני רוצה כבר מראש לממש את כל השרת, את כל השירות של המגה בהיר, אבל טוויסט בעלילה. אני לא הולך עכשיו לממש מתודה שנקראת get me types, שזה מה שהייתי עושה אם הייתי מממש שרת מגה בהיר, אלא אני הולך לממש מתודה שנקראת get students, get all students נקרא לה. המתודה הזאת אגב לא תחזיר סטרינג, היא תחזיר ליסט של סטודנט. עכשיו, בשרת אין מחלקה כזאת שנקראת סטודנט, אז אני מייצר עכשיו בשרת מחלקה שנקראת סטודנט, אז עכשיו יש גם בשרת מחלקה שנקראת סטודנט, והמתודה הזאת מחזירה ליסט של סטודנט. עכשיו, מאיפה אני מביא ליסט של סטודנטס? אז הכינותי מראש, קובץ טקסט פשוט, זה הקובץ הזה, שבו יש את כל מי שמשתתף פה עכשיו בשיעור. אוקיי? שימו לב, עבור כל אחד יש את השם שלו כמו שהוא נראה כאן ברשימה, פסיק, אימייל, פסיק, איזשהו מספר שלא מעניין אתכם כרגע, ומאיפה הבאתי את הרשימה הזאת עכשיו, אגב? הבאתי אותה מהאתר של זום, שהוא נותן לך ריפורט של מי היה. זאת אומרת שבעצם יש לי פה מידע על סטודנטים שנמצאים כרגע במפגש, מופרד בפסיקים, 3 חלקים. חלק ראשון זה השם, לפי הפורמט שביקשתי, חלק שני זה האימייל, והחלק השלישי זה מספר שלא מעניין אותנו. הקובץ הזה אגב נמצא פה, שימו לב, participants.csv. זה השם של הקובץ שמחזיק את המידע הזה, ועכשיו נא לעקוב, שימו לב. string file name שווה השם של הקובץ הזה, שזה התיקייה, \participants.csv. זה השם של הקובץ שמכיל את המידע. זה בעצם הדאטאבייס שלנו, אוקיי? אני עכשיו רוצה לקרוא את כל השורות בקובץ. זה משהו שראינו בתחילת הקורס, שנקרא string מערך all lines, מתודה שנקראת file.read all, אני סתם כותב פה קוד C#, כן? read all lines, אין שום קשר לנושא. ל-read all lines מתוך הקובץ, אני קורא את כל השורות מתוך הקובץ. אני רגע עוצר פה בשלב הזה ושואל, האם ברור שבשורה 26 אני קורא את כל השורות מתוך הקובץ הזה? זה משהו שראינו בתחילת הקורס, היכולת לקרוא שורות טקסט מתוך קובץ. זה כמו שאני עושה פה. האם זה ברור? זה מה שאני עושה פה, יופי. עכשיו, עבור כל שורה, for each string line in all lines, מתוך כל שורה כזאת אני רוצה לייצר אובייקט מסוג student, נכון? אז string line, לא, יש לי כבר את ה-string line, אז string מערך parts. אבל רגע, כדי לקחת string, שזה דבר כזה, ולייצר ממנו סטודנט, אחריות של מי זה? של סטודנט, זוכרים? תחילת הקורס? בואו נזכר, public static parse, שמחזירה סטודנט, זוכרים? מתודולוגיה קונסיסטנטית אינסופית, parse, תחילת הקורס, היה מזמן, כן? היא מקבלת פה string line, ומחזירה return student. מי זה הסטודנט הזה? זה האובייקט שאני מייצר, נקרא לו student, וכאן המתודה parse היא זאת שאחראית לקחת את הליין, לפרק אותו, לפרסר אותו ולהחזיר לי student, כלומר, לא אני עושה את הדבר הזה, אלא אני פונה לסטודנט, parse נותן לו את line, והסטודנט הזה הוא זה שמצטרף לרשימה שאני בונה כאן ובסופו של דבר מחזיר, אז students שווה new, וזה גם מה שהמתודה הזאת תחזיר, נכון? לא פה, פה, return, students. איך אני ממלא את הרשימה הזאת בסטודנטים? אני הולך לסטודנטס ואני אומר add, students, add, ומבקש מסטודנט לעשות parse לליין. הפלתי את האחריות של יצירת
סטודנט מסטרינג על סטודנט. בעזרת המתודה פארס. בואו נממש אותה. סטרינג מערך פארטס שווה, ואני רוצה לקחת את הליין הזה, ניחשתם נכון, לעשות אותו ספליט לפי פסיקים. אני מצפה לקבל פה 3 חלקים, נכון? ראינו את ה3 חלקים, יש פה 3 חלקים. יופי. החלק הראשון, אגב, אם השתמשתם בפורמט תקין, מורכב גם הוא מ3 חלקים מופרדים ברווח. החלק הראשון זה, אגב, אתם רואים, זה משתנה פה, חלק עשו את זה בעברית, חלק עשו את זה באנגלית, אז בעברית החלק הראשון הוא תעודת זהות, אם נעשה רגע את זה מימין לשמאל, אז לא, תמיד החלק הראשון זה השם, ואחר כך סוגריים, ואחר כך תעודת זהות, גם אם זה באנגלית. אוקיי, אז החלק הראשון של הפארטס זה בעצם name parts. string מערך, name parts. מה זה name parts? name parts זה parts במקום האפס, split לפי רווח. נכון? אגב, student.email זה parts במקום האחד, זה כבר הפארט השני, נכון? זה החלק הזה, זה האימייל. והחלק השלישי, אגב, לא מעניין אותנו. אוקיי, אז האימייל, יופי, וה-first name שלו, זה student first name, זה name parts במקום האפס, נכון? זה החלק הראשון, זה הדבר הזה. אגב, זה פורמט לא תקין, אבל בפורמט התקין הזה למשל, אם ניקח את זה בעברית, אז זה ה-first name, אז זה החלק הראשון. החלק השלישי זה התעודת זהות, בסדר? זה ה-ID. עכשיו, לפני זה אני בודק, if name parts, נקודה length, שווה 3, למה אני בודק? כי יש פה חלק שבה הוא עם פורמט לא תקין, זה הולך להרוס לי. בכל מקרה, את כל הדבר הזה אני הולך לשים פה בתוך try catch, למה הרסתם לי כשלא השתמשתם בפורמט התקין, ובקאץ' אני פשוט, במקרה הזה לא הולך לעשות כלום, והסטודנט הזה פשוט יחזור, return new student rec. בסדר? סתם של הדוגמה. אוקיי, אם parts, name parts, length שווה 3, אז student נקודה ID זה החלק השלישי, נכון? זה ה-name parts במקום ה-2. וזה גם הסטודנט שאני מחזיר כאן. אולי פשוט צריך להגיד פה ש-student, במקום return, student שווה new student, ואז להחזיר student רק. האם ברור איך בניתי סטודנט משורה? זה היה השיעור במבוא ל-C#. שיעור ראשון ל-C#. יופי, אבל נחמד להיזכר. טוב, המתודה get all students עושה את זה עבור כל השורות בקובץ. אני מסמן את המתודה הזאת עם web method, והיא הולכת לקרוא את כל הקובץ הזה, להפוך את כל השורות בקובץ לאובייקטים מסוג student, ולהחזיר את אוסף האובייקטים האלה באופן XML בתוך הבאדי של הרספונס, ואת כל הדבר הזה עושים בשבילי. את ה-XML serializing עושים בשבילי, לדחוף את זה בתוך הבאדי של הרספונס עושים בשבילי, ולחוות את הריקווסט למתודה הזאת עושים בשבילי. אם מישהו יפנה לשרת הזה ויבקש את המתודה הזאת, אז זאת המתודה שתופעל מתוך המחלקה שבקובץ C# שה-ASMX מוביל אליה. כל המיפוי הזה זה מיפוי שהשרת בנוי עבורו אוטומטית בצורה כזאת. שימו לב, אני מקמפל ולוחץ play, run. מה זה run? אני מריץ את השרת. אוקיי, מריץ שרת. איך אני בודק אותו? אז אוטומטית הולכים לפתוח לי עכשיו בראוזר, כרום, שפונה לשרת הזה. שימו לב, localhost/mega בעיר /service ASMX, הוא פנה לסרוויס ASMX, אבל הוא פנה בלי, רגע, הוא פנה בלי שם של מתודה, הוא פנה בלי זה. עכשיו, כשפונים לשרת רק עם הקובץ בלי שם של מתודה, אז במקום להפעיל את המתודה, הוא פשוט מחזיר לך HTML, לא XML, HTML, שב-HTML הוא אומר לך איזה מתודות אתה יכול להפעיל. למשל, את get all students ואת hello world, כל מי שמסומנת עם web method. כשאני לוחץ על get all students, בעצם נשלחה בקשה נוספת לשרת, שזה service ASMX, סימן שאלה, תן לי HTML שמתאר לי את האופרציה שנקראת get all students. ואז הוא אומר, הנה האופרציה, אם תשלח הודעת post, שמבקשת את service ASMX, ובבאדי
תבקש את המתודה get all students, זה אומר שאתה רוצה להפעיל ספציפית המתודה הזאת בשרת, מה שיחזור זה body עם XML של students, כלומר הוא מסביר לי איך עובדים עם השרת הזה. זה דוקומנטציה אוטומטית שנוצרה לי עכשיו on the fly ב-reflection, ונותן לי אפילו פה טסטר, כפתור invoke, הוא אומר לי, אם תלחץ על הכפתור הזה, אז אכן נשלח post request לשרת, ואכן נקבל את ה-XML, וה-XML יוצג לך בבראוזר. כלומר, הבראוזר פה משמש לי בתור טסטר, כאילו מקרר ניסוי. לוחץ על invoke, קיבלתי את כל ה-XML שרציתי, יש לי פה שם פרטי, יש לי פה אימייל, בחלק מהמקרים יש לי גם תעודת זהות, מי שרשם את השם שלו כמו שצריך, ומי שלא, אז אין תעודת זהות. ובעצם מה קרה? כשלחצתי על הכפתור הזה, הוא קרא את הקובץ טקסט, הקובץ הזה, שורה, כל שורה הפך לאובייקט סטודנט, את האובייקטים, רשימת האובייקטים הפך ל-XML, את ה-XML דחף בתוך הריספונס, והבראוזר הציג רק את הבאדי של הריספונס ב-XML. מטקסט, מופרד בפסיקים, לאובייקטים, ל-XML. השרת שלנו עובד, אפשר לפנות אליו ולבקש רשימת סטודנטים. הדאטאבייס זה סתם קובץ טקסט, זה הדאטאבייס שלנו, זה לא שיעור על עבודה מול דאטאבייסים. אז הדאטאבייס זה קובץ טקסט, השרת יודע לעבוד מול קובץ הטקסט, אני יכול לפנות לשרת ולבקש. כרגע מי שפונה לשרת זה הכרום, נשאר לנו פה קובץ, כפתור נוסף, במקום load from XML, רגע, נעצור אותו, במקום load from XML, בעצם הפואנטה הסופית שלנו להיום, זה load from server, נכון? עד כאן, האם ברור? אם ברור, yes. שאלות, מענות, טענות, בהרמת יד. זה הזמן, שימו לב שהחלק של הקליינט יהיה מאוד מאוד זריז ופשוט. כן, שירז? לא הבנתי איך אני מריצה מהקונסול כמו שעשינו מקודם. מה, לעשות את זה? כן. ממש לא מתכוון לעשות את זה. אני יכול, אבל אני לא רוצה. יש לי את הכרום. למה לא לעשות זה מהכרום? למה להשתמש בזה בתור קליינט, אם אני יכול להשתמש בכרום בתור קליינט? אני יכול לעשות זה מכאן, בדיוק באותו אופן. פוסט, מגה בהיר, בדיוק כמו שהסברתי שאפשר לעשות את זה מכאן. כרום עושה את זה בשבילי. איך הוא עושה את זה בשבילי? לחיצה על הכפתור הזה. שימי לב, אם אני אכתוב את הדבר הזה, זה בקונסול, בנטקאט, אז אני אקבל את התוצאה הזאת. אבל למה לי? כרום עושה את זה בצורה יותר נחמדה. אני ממש לא רוצה לעשות זה בקונסול, אני לא הולך לפתח קונסול אפליקיישן, אני הולך לפתח WinForms אפליקיישן, מפה אני רוצה לעשות את זה, זה יהיה הקליינט. זה ברור? כן. בטוח? כן. יופי, עוד שאלות בהרמת יד? אנחנו ממש לקראת סיום. יאללה, אז בואו נפתח את הקליינט, שימו לב, מה צריך לקרות בכפתור, אופס, קראתי לו button click, לא מתאים, לקרוא לזה button click, אז בואו נעשה לזה רגע, button load from server, והמתודה שלו לא תיקרא button one click, אלא המתודה שלו תיקרא מעכשיו, button load from server underscore click, אצלי לא יקראו למתודות button one underscore click בחיים, אין דבר כזה. יופי, מה אני רוצה לעשות בלחיצה על הכפתור הזה? אני רוצה, שימו לב, נא להתרכז, זאת הפואנטה, זה הסוף. אני רוצה לפנות לשרת ב-HTTP request, לבקש service.smx, ספציפית לבקש את get all students, ולקבל response. אם זה 200 אוקיי, לקחת את הבאדי של הרספונס, וזה XML, לעשות פארסינג ל-XML, פארסינג של ה-XML הזה זה בעצם ליסט של סטודנטס, ואז את הליסט של סטודנטס לשים בליסט בוקס. זה מה שאני רוצה לעשות, האם המשימה ברורה? אם כן, יש. שאלות מענות טענות לגבי המשימה בהרמת יד. יופי, המשימה ברורה. 98% מתוך כל מה שעכשיו אמרתי, מימשו לפניי, לשלוח HTTP request עם ההדרים וכן הלאה, לקבל חזרת הרספונס, לבדוק שזה 200 אוקיי, לקחת את הבאדי, XML, לעשות פארסינג ל-XML, לתוך
אובייקט כלשהו בעזרת XML Deserialize וכן הלאה. הכל עשו בשבילי. כל מה שאני צריך לעשות זה רק להגיד איפה השרת, איך קוראים לה ASMX ואיזה מתוד אני רוצה להפעיל. זהו. כי קליינט שאני כרגע תיארתי, כבר בנו דבר כזה לפניי. אז איך הולכים לעשות את זה? מאוד מאוד פשוט. שימו לב בוויז'ואל סטודיו, קליק, אני במקרר, אני בקליינט. פה ב-Add References, קליק ימני במקום Add Reference, Add Web Reference. ושוב, זו טכניקה שלא מעניין אותי שתזכרו, זו סתם דוגמה, יש 1000 שיטות אחרות לעשות דברים כאלה. Add Web Reference. פה הוא שואל אותי, מי השרת? אוקיי, השרת הוא גיא רונן, לא גיא רונן, לוקלהוסט מגה בעיר, סרוויס ASMX, זה השרת. זה הקובץ שהוא השרת, זה הכתובת של השירות שלי. אני לוחץ פה Enter, הוא מראה לי פה בתור כזה מיני בראוזר, באמת את המתודות, תחשבו שזה כאילו כרום, זה מחליף את הכרום בקטע הזה, רק כדי להראות לי איזה מתודות יש, אתה מבסוט, אתה רוצה, אחלה. ואז הוא אומר לי, תן לי פה את ה-namespace של המחלקה שאני הולך ליצור בשבילך. שימו לב, מגה בעיר, סרוויס אני אקרא לזה. בסדר? או נקרא לזה מגה בעיר, יותר טוב. זה הולך להיות ה-namespace, תכף תבינו מה זה אומר namespace בהקשר הזה. לוחץ Add Reference, תראו מה אני מקבל. אני מקבל פה קובץ חדש, שנקרא reference.cs, שמטומטם, לא אני בחרתי. בתוך הקובץ הזה, C# יש namespace שאני בחרתי, שנקרא מגה בעיר, שהוא תת namespace של הפרויקט שלי מקרר, ובתוך הקובץ, בתוך ה-namespace, זה מחלקה חדשה, שנקראת Service, על שם המחלקה בשרת. הוא פנה לשרת, זיהה את ה-ASMX ויצר מחלקה בהתאם. במחלקה הזאת הוא בנה שתי מתודות, שימו לב, מתודה אחת שנקראת Hello World, שמחזירה סטרינג, ומתודה אחת שנקראת Get All Students, שמחזירה, הנה, אפילו עם אותה טעות של השרת, רואים, בוא נחזור רגע לשרת, יש לי פה טעות כתיב, במקרה, ובקליינט הוא בנה את אותה מתודה, עם אותה טעות כתיב, שמחזירה מערך של סטודנט. מה המתודה הזאת? שהרגע בנו לי, מה היא עושה? היא עושה את הכל. היא פונה לשרת, איזה שרת? הראינו לו איזה שרת. מבקשת בפוסט, בבאדי, את המתודה הזאת, מקבלת XML, לוקחת את ה-XML, מקלפת את ה-XML ויוצרת מחלקה מסוג סטודנט. מערך של אובייקטים מסוג סטודנט. עכשיו שימו לב, האובייקטים האלה, המחלקה הזאת, מאיפה היא באה? מאיפה היא הגיעה? נוצרה לי פה מחלקה חדשה מסוג סטודנט, first name, last name, email ID, ומאיפה החליטו לייצר לי מחלקה כזאת? עשו ניתוח אוטומטי של ה-XML שחוזר מהשרת, ראו את השדות שב-XML ויצרו מחלקה עם properties לפי ה-XML. זאת אומרת, אני עכשיו בקליינט, בכלל לא צריך את המחלקה סטודנט, זה הקליינט, אני לא צריך אותה. אני יכול פשוט למחוק את המחלקה הזאת, רק לשם נוחות, אני הולך להוסיף למחלקה שקיבלתי מהשרת, את המתודה toString, כדי שיהיה לי toString נוח, אבל את המחלקה החדשה הזאת קיבלתי בעצם אוטומטית, בגלל שהוא ניתח את השרת. אז אני מזכיר, יש לנו פה מחלקה חדשה, קוראים לה Service, יצרו לי אותה אוטומטית, ויש לה מתודה שנקראת Get All Students, שיצרו לי אותה אוטומטית, וכל מה שנשאר זה פשוט להשתמש בה. אז שימו לב, הכפתור Load from Server, מה שהוא עושה זה מייצר מגה בעיר נקודה סרוויס, זאת המחלקה שהרגע ראינו שיצרו לנו אוטומטית, נקרא לה פרוקסי. זה רימוט פרוקסי, זה פרוקסי שמייצג את השרת. כלומר, אני בקליינט, ובפרוקסי הזה יש מתודות בדיוק כמו בשרת. יש פה Get All Students, יש פה Hello World. כל המתודות שסומנו כ-Web Methods בשרת, יש לי עכשיו בפרוקסי שהוא מתחזה לשרת. זה כאילו השרת, אבל זה לא, זה אובייקט בקליינט. עכשיו, כשאני מפעיל את Get All Students, אחרי כל הפעילות של ה-HTTP Request, Response, לקלף את ה-Body, לקחת את ה-XML ולייצר ממנו מערך של אובייקטים, בסוף אני מקבל פה Student, מערך, רגע, Students, שווה,
כל הפעולה הזאת, כל מה שרצינו, הפנייה לשרת, כאילו הכל קורה בקטע המסומן כאן. ובסופו של דבר, listbox students, data source שווה students. אז לפני שאני מריץ, שימו לב, 2-3 שורות קוד, כדי לפנות לשרת, אני בקליינט, כדי לפנות לשרת, request, response, XML parsing, ולתת לי את הרשימה של הסטודנטים שהתחילו מקובץ טקסט, עברו לאובייקטים, עברו ל-XML, עברו ברשת, XML parsing, חזרו להיות אובייקטים. בואו נבדוק, F5. load from server. הנה כל הסטודנטים, שלפני רגע היו קובץ טקסט, פניתי לשרת, השרת הפך אותם לאובייקטים, ואז ל-XML, נתן לי XML, לקחתי את ה-XML, והפכתי אותו לאובייקטים, ואז ה-to-string שלהם מופיע פה ב-listbox. הנה כל הסטודנטים. לפני שנסגור ונסכם, האם עד כאן ברור? אם כן, יש. שאלות, מענות, טענות, זה הזמן, למרות ההתאחרות. כן, יוסף. במידה ויש שינויים בשרת זה מתעדכן, שאלה מעולה. למה זה שאלה מעולה? כי זה בדיוק מה שרציתי להציג עכשיו. לדוגמה, נניח שאני רוצה עכשיו ללכת בשרת, ולצורך העניין, לתת כאן סטודנטים, אבל לא לתת את הסטודנטים, if student, נקודה, איפה student? student, ניצור אותו בנפרד, אני משנה את השרת, הנה שיניתי, אני אומר ככה, אם students נקודה, מה היה שם בסוגריים, ID, שונה מנהל, אז בוא ניקח רק את אלה שיש להם תעודת זהות, בסדר? אז אני מוסיף את הסטודנט. שיניתי את השרת, וכדי שזה יהיה עוד יותר ברור שיניתי את השרת, אני אממש פה עוד מתודה שנקראת hello guy, יש לי כבר מתודה כזאת, לא? לא, מחקתי אותה. אז hello guy שלא עושה כלום. סתם כדי שנראה שהתווספה מתודה לשרת. web method שלא באמת עושה כלום. אוקיי, השרת השתנה. on start debugging, yes, stop debugging. קודם כל, רגע, return. אוקיי. השרת השתנה בשני מובנים. אחד, רגע, בוא נעיף את זה, זה לא מעניין. השרת השתנה בשני מובנים. אחד, שיניתי את המתודה. 2, הוספתי עוד מתודה. בסדר? שרת השתנה. כמובן שאם עכשיו אני מפעיל את השרת החדש, הנה אני עכשיו מריץ את הקליינט, מפעיל את השרת החדש, load from server, יהיה לי פה רק את הסטודנטים שיש להם תעודות זהות, רואים? מקודם היה לי פה סוגריים עם ריקים, עכשיו, בוודאי, כי אני פונה לשרת שעכשיו פועל אחרת, השרת השתנה, אני פונה לשרת, שרת פועל אחרת. אבל, מה קורה אם אני רוצה עכשיו להפעיל בקליינט את המתודה, זוכרים את הפרוקסי? אני רוצה עכשיו את המתודה hello guy, אין פה את המתודה hello guy, יש פה רק hello world ו-get all students. אם אני רוצה עכשיו שהפרוקסי שלי יתרפרש וייצג את השרת המעודכן, כלומר שתהיה פה גם את המתודה של hello guy, אז אני צריך כאן ללכת לפרוקסי, קליק ימני update web reference, כלומר תעדכן את הפרוקסי, שימו לב שעכשיו יש לי get all students ויש לי גם hello world ויש לי גם hello guy. המתודה הזאת נוצרה פה בפרוקסי בקליינט, בגלל שהלכתי לכאן ועשיתי update web reference. אני לא צריך לעשות את זה כדי לעבוד עם השרת המעודכן, אני צריך לעשות את זה אם אני רוצה לעדכן את הפרוקסי, ובעצם הפרונט צריך להשתנות. כך או כך, עכשיו יש לי פרוקסי מעודכן, וזה עונה לך לשאלה משני כיוונים. האם זה עונה לך לשאלה, יוסף? עונה לך על השאלה. שאלות, מענות, טענות בהרמת יד, זה הזמן. כן, יאיר. שאלה כללית. במידה ואנחנו רוצים להוסיף את האפשרות של שימוש אדם באתר, בשרת, לא רגע, זה לא נכון. כן. חרטת?
כן, כי בעצם שרת משרת תוכנות ולא בני אדם, ולכן זה כבר לא הגיוני מה שאני אומר. נכון, אנחנו לא מממשים כאן אתר אינטרנט. אנחנו מממשים כאן תוכנה שמשרתת תוכנות דרך האינטרנט, שרת. Web Service. זה ברור? כן. עוד שאלות בהרמת יד, זה הזמן. כן, רון. אם אני רוצה, יש לה הרבה מידעים ואני רוצה לחלק את זה בין עמודים בשרת, כאילו לעבור מעמוד לעמוד לעמוד. מה זה עמוד? מה זה עמודים בשרת? נניח, כמו באפליקציה חלונית, אנחנו יודעים לפתוח חלון חדש מחלון. מה אז הקשר? אני בטוח. מה זה עמודים בשרת? מה זה עמודים בשרת? לפתוח, נגיד... דמיין את השרת של גט טקסי, בסדר? דמיין שנייה את השרת של גט טקסי. איזה עמודים יש בו? כאילו, אני מכיר, יש שרתים שאפשר לעבור מחלון לחלון אחר, לעוד חלון ולחזור, איזה חלונות יש בשרת? אתה מתבלבל עם קליינט, מה הקשר לשרת? בבראוזר, כאילו, בין עמודים. מה הקשר לבראוזר? כאילו, בכרום, אני מדבר. מה הקשר לכרום? נניח, אתה עכשיו פתחת כרום שמתאר את כל רשימת הסטודנטים בשרת. אוקיי. ונניח אני רוצה עוד מידעים להעביר, אבל בשביל שלא ליצור באותו עמוד עומס... מה הקשר לעמודים? אני לא הולך לעבוד עם כרום. שים לב, אין כרום. מה שיש זה את זה, אתה רואה את זה? זה, ואת השרת. בשרת אין עמודים. אין כרום, אין עמודים, אין כלום. יש את זה ואת השרת. השרת, אתה יודע מה הוא נותן? הוא נותן XML. הבנתי. זהו. XML Web Service. אין בו עמודים. זה גט טקסי, וזה עובד מול השרת של גט טקסי. בשרת של גט טקסי אין עמודים. יש רק פונקציונליות שמחזירה XML. או JSON. אין שום עמודים. הבנתי, פשוט זה... כן, תודה. עוד שאלות בהרמת יד, זה הזמן. כן, מור. אם רוצים להשתמש בעוד דאטאבייס, כאילו של XMLים, אז צריך להוסיף את זה באותו מיקום, ואז לפנות אליהם באותו צורה רק לשון את הכתובת? זה היה מהר מדי, מההתחלה. אם רוצים להשתמש במה? אם רוצים לפנות לעוד קובץ XML, אחד של סטודנט ואחד שאני לא יודע, libraries או משהו אחר. רגע. לא עבדנו עם שום קובץ XML. לא, הרי הוספנו אותו ישירות לתוך הקובץ שלנו, לתוך הפרויקט. לא הוספנו. איזה קובץ הוספנו? מה הוספנו? לקחת את הכתובת, ואז הוספת אותה לתוך המגה ביר. אתה מדבר על ASMX. על הקליינט אני מדבר. מדבר על ASMX. כן. זה לא XML. ASMX. זה לא XML, אתה מדבר על קובץ ASMX. זה לא XML. אוקיי, אז אם יש לנו שניים כאלה בעצם, אז מה השאלה? אז איך אני יכול לגשת לשניהם דרך הקליינט? עוד Web Service. Add Web Reference, אנחנו רצים, בוא נעצור את הריצה. Add Web Reference, תוסיף עוד אחד. תן לו פה במקום את ה-Service ASMX הזה, תן לו אחד אחר. Service 2. אוקיי. אין שום בעיה. אז כאילו אין לי הגבלה, אני יכול לעבוד עם כמה כאלה שאני רוצה בעצם. והשאלה שלי היא, למי אכפת? אתה לא הולך לעשות את זה בחיים. אתה לא הולך להשתמש בטכניקה שהרגע הדגמתי. אתה לא הולך לפנות לקבצי ASMX. אתה לא הולך לעשות קליק ימני Add Web Reference. אתה רואה את זה? אתה לא הולך לעשות את זה. אני אמרתי לכם את זה מראש. זאת לא הדרך שבה אתם הולכים לעבוד. ever in the life. זאת אחת מבין 20 טכניקות שונות לחלוטין לממש את אותו קונספט, ובאחת הזאת אתם לא הולכים להשתמש. זה רק אני יודע להשתמש בזה. לא משתמשים בטכניקה הזאת כבר 15 שנה. היא סופר ישנה, לא עדכנית. ב-15 שנה האחרונות יצאו טכניקות אחרות לחלוטין, עדיפות שונות, ואתם הולכים להשתמש באחת מהן. אתם לא הולכים להשתמש בטכניקה הישנה הזאת שאני הדגמתי כאן. גיא, אז למה הדגמת דווקא אותה? כי היא לא העניין. הקונספטים,
לא אם אפשר עוד Web Reference או לא אפשר, ואם זה קליק ימני או לא קליק ימני, ועמודים ולא עמודים וכן הלאה וכן הלאה, אלא כל הנושא שלכבודו התכנסנו זה HTTP Server, HTTP Client, GET, Request Response, Post, Request Response, המשמעות של להעביר דאטה XML או דאטה JSON, איך לעשות את זה? יש 12 שיטות שונות, תבחרו אחת מהן. זה ממש לא מעניין. אני יודע שאתכם תמיד מעניין הטכנוקרטיה, שכחו מזה. הטכנוקרטיה לא צריכה לעניין אתכם. אתם הולכים לממש דברים כאלה ב10 שיטות שונות, כל פעם משהו אחר. וזה אף אחת מהן לא תהיה זאת. שחררו מהטכנוקרטיה. הטכנוקרטיה רק עזרה לי להדגים לכם את הקונספטים. אתם צריכים לצאת מהשיעור הזה עם הקונספטים, להכיר את HTTP, להכיר את XML, להכיר את HTML, להכיר את רוח הדברים, לתת כבוד לטים ברנרס-לי ולהבין שאם רוצים לממש קליינט וסרבר, 95% מהדברים כבר מומשו לפניכם, אתם רק תוסיפו עוד איזה קטנה, וכל פעם בשיטה אחרת, תלוי בפריימוורק, תלוי בשפת התכנות, תלוי בסוג הקליינט, תלוי בסוג הסרבר, זה לאו דווקא חייב להיות IIS על Windows, אולי זה יהיה Apache, אולי זה יהיה Node.js, יש אין ספור סוגים של סרברים, Azure, Amazon Web Services וכן הלאה, Firebase, whatever, לכולם מכנה משותף אחד, HTTP Request, HTTP Response, Get, Post, Body, וכן הלאה וכן הלאה, וברגע שאתה מבין שאלה עמודי התווך של כל הסיפור הזה, הטכנוקרטיה שלמעלה היא אד הוק, כלומר פר מקרה, אם אתה מפתח אפליקציה של אייפון שעובדת מול Node.js, או מפתח אפליקציית אנדרואיד שעובדת מול Azure, או שאתה מפתח... זה כל מקרה לגופו, וכל מקרה אתה פותח גוגל ורואה סרטון הדרכה של 10 דקות של איך עושים את זה, אבל אתה מבין את הסרטון הדרכה של 10 דקות, בגלל שיש לך את 5 שעות של הבסיס של הדברים שעשינו כאן, שהוא הבסיס החשוב. טכנוקרטית אחר כך, איך לעשות דברים, אתם לא צריכים אותי בשביל זה. האם זה ברור? כן, תודה. אם זה ברור, נא ללחוץ על yes, שאלות, מענות, טענות, זה הזמן בהרמת יד. מעולה, אז בעצם התשובה לשאלה של מור, שהרגע נתתי, היא סוג של סיכום של כל מה שעשינו כאן, אז עד כאן.